כן, בכבוד. טוב, זו מחשבה שאני גם רוצה לחשוב בקול וגם לראות מה אתה אומר ומה אני אומר לעצמי בזה. כשחשבתי על הסיבה הראשונה, פתאום אני הבנתי שלא יכול להיות, נניח כאילו שיש סיבה ראשונה, היא לא יכולה לקרוא לעצמה סיבה, כל עוד אין מצב או צורה כלשהי שהיא תוצאה. זאת אומרת, שרק ברגע שיש משהו שאנחנו, שהבן אדם או משהו אחר קורא לו תוצאה, רק אז אפשר לחזור אחורה ולהגיד שהיא הייתה סיבה. זאת אומרת שאין כזה דבר סיבה. אלא אם כן מראש רצית שתהיה תוצאה. עדיין, אני לא יכול להיות סיבה. אתה צריך לחשוב על זה שאם אין שום, אם אין שתי ישויות ויש רק ישות אחת, לא שייך להגיד זה תוצאה. אין שינוי, נכון. לא שייך תוצאה אם אין שינוי. אם בהתחלה כל אחד, אז לא שייך להגיד אני רוצה שיהיה ככה, אין ככה. גם בלי סיבה, לא שייך להגיד, כאילו, לא שייך להיות תכליתיות, כי לא שייך שינוי בכלל. לא שייך להגיד משהו למען משהו, כי אין שניים. לא שייך להגיד זה למען זה, אין בכלל אפשרות לשתי וריאציות של המציאות. זה נכון, אבל אני חושב... עכשיו, זה לא אומר שאין סיבה, זה גם אומר שאין היעדר סיבה. אתה הבנת? כן, אין בכלל משמעות למילה הזאת. כן, אבל אין סיבה, זה לא הכוונה שזה קורה בלי סיבה. אין סיבה, זה משהו, אין סיבה, אנשים חושבים שהכל קורה בלי סיבה. כאילו חוקי, מה היה הסיבה הראשונה? ואז אומרים, אין סיבה. ואז הם חושבים שהכל קורה ללא סיבה. אבל זה לא נכון. כי בנקודת ההתחלה עוד אין הבדל בין יש לאין סיבה. כאילו, להגיד שהכל קורה עם סיבה, להגיד שהכל קורה בלי סיבה, זה אותו דבר. אבל אז אתה לא חווה את החיים שהם קוראים בלי סיבה, אתה חווה אותם בצורה של סי הסיבה. מה זאת אומרת? ברגע שמשהו קורה לך, למה זה קורה לי? מה התכלית של הדבר? זה התכלית של הדבר. עכשיו, אתה יכול להגיד זה בלי סיבה. אם זה התכלית, אז מה הסיבה? אני אומר, לא, זה הסיבה, שזה יהיה, זה הסיבה. כאילו, אין לך הבדל בין הסיבה לתוצאה. אתה אומר, מה, זה התוצאה, עכשיו ירקו עליי, זה התוצאה, מה הסיבה? למען מה זה מוביל, כדי שירקו עליך, זה הסיבה. כאילו, זה לא משנה, יש סיבה, זה פשוט יש, כאילו. לא, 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 אני חייב להסביר לך משהו. את מנסה להגיד, כן, מה זה משנה אם יש או אין, העיקר שיש. כן, לא, לא, אני אסביר לך מה הבעיה בגישה הזאת, כי זה גישה שהיא כאילו מכילה את המציאות. כן, מה אכפת לי מה הסיבה, זה, והכל בסדר, ואל תחקור מה הסיבה. אבל אתה לא נהנה מהמציאות. בגישה הזאת אתה לא נהנה מהמציאות. שאומר, זה מה שיש, אתה לא נהנה. אתה אולי לא סובל, או סובל פחות, אבל אתה לא נהנה. אתה לא באמת שמח, או, איזה כיף שזה קרה, כי אתה לא חווה סיבה. מסכימה איתי? את מבינה מה אני אומר? לא, אני... בגישה הזאת זה גישה פשרנית, שכאילו אומרת, טוב, יש, אין, העיקר זה... להדיג את עצמי לגישה מסוימת? כן. לא, אוקיי. כן? אגיד לך מה, שנייה, אני רק רוצה להסביר את הרעיון. בסוף, כדי שיהיה לך טוב, את צריכה לרצות את הדבר. את לא צריכה לא להיות איתו בהתנגדות, את גם צריכה לרצות אותו. קרה לך עכשיו משהו רע? יש בן אדם שאומר, אני לא רוצה את זה, יש בן אדם שאומר, לא אכפת לי, ויש בן אדם שאומר, אני רוצה את זה. עכשיו, מי אומר, אני רוצה את זה? רק מי שמבין למה זה קרה. הוא אומר, או, זה יש לי סיבה טובה למה זה קרה, אז אני רוצה את זה שזה קרה. זאת אומרת, מישהו שחושב שזה קרה לא טוב, בלי סיבה, הוא לא רוצה. מישהו שאומר, לא אכפת לי אם יש או אין סיבה, גם הוא לא רוצה. כי הוא אומר, עזוב, לא אכפת לי. אבל לא באמת אומר איזה טוב שזה קרה, הוא לא באמת שמח שזה קרה. כי הוא לא חווה את הסיבתיות על הדבר, הוא חווה רק את היעדר סיבה. את מבינה את הנקודה? לכן להגיד, זה מה שיש. אני יודע, לא, אבל זה פשוט, זה פשוט, זה פשוט. כשאת רוצה, כשעכשיו קורה לך משהו, זה או שאת לא רוצה אותו, או שאת אפתית לגביו, או שאת רוצה אותו, נכון? מה שאת אמרת, אה? בסוף רצוי שאת... זה לא עובד עצמי, זה לא... לא, אבל זה לא עובד. מה, את יכולה באמת שיקרה לך דבר רב ולשכנע את עצמך שאת רוצה אותו? את יכולה במקסימום להגיד שלא אכפת לך, להגיד שאני רוצה אותו? שאת עצמי למה, כדי שזה יקרה. לא, רגע, רגע, שנייה. קודם כל בעיקר, מה אנחנו מנסים? בן אדם אינסטנקטיבי קורא לו דבר רע, הוא לא רוצה אותו. עכשיו, במקסימום הוא יכול להגיד, לא אכפת לי. זה אחד, בסדר? כאילו זה מה שיש, מה שקורה קורה, מה שצריך לקרות, צריך לקרות כל שאר השקרים האלה, כן? אבל זה לא... אבל אתה לא באמת שמח, אתה באמת אומר, איזה כיף לי שזה קרה. מה שצריך לקרות קורה פירושו, עזוב, זה קרה, זה יקרה, לא אכפת לי. אבל אם אתה כל חייך רוצה את הרגע הזה והוא קורה,
אז אתה שמח ממנו, אבל ככה אתה צריך לחוות כל רגע. כאילו, תחשבי שכל החיים שלך את רוצה שיקרה משהו והוא קורה, כמה היא שמחה. היית הכי שמחה, אבל לחוות את זה בכל רגע. עכשיו, איך אתה יכול לחוות את זה שאתה בכל רגע? מבינים את השאלה? מבינים למה זה לא עובד, מה שצריך לקרות קורה בכל הסיסמאות האלה? כי אתה לא חווה את כל התגשמות רצונך באירוע. אבל מי, את מבינה? עכשיו, מי הישות היחידה? אז בואי תביני, למה שתקדם קדימה? כן, מה לא הבנת? לא, כאילו, חשוב להבין את זה מסודר, זה לא עניין לקפוץ. אפשר לקפוץ למלא עולמות, אבל צריך להבין את זה ששנה אפשר. אני יכולה לתת דוגמה? כן, דוגמה. למשל, אני באתי לכאן, בגלל שאני באה, אני נהנית מזה שאני מגיעה. אין לי סיבה, זאת אומרת? אני לא חושב שאת נמצאת איפה שאני מדבר, כי את חווה את התגשמות כל חלומותייך עלי אדמות בזה שאת יושבת על הכיסא עכשיו? לא. לא, את באה כי זה נותן לך משהו, את נהנית מהאינטראקציה. זאת אומרת שלו יצויר שהיינו יכולים לעשות את כל האינטראקציה הזאת יותר קרוב אלייך לבית, התננת יותר, נכון? לדוגמה. לא, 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 את מבינה למה אני מתכוון. בשעה אחרת, התננת יותר, נכון? אני לא במצב הזה, אבל אני מבינה כאילו שאני עושה את זה למה... איך הפוך, אם זה היה בראש העמי. היא נהנית ממה שזה נותן לה בסוף, לא מהאינטראקציה. לא, אבל הדוגמה שרציתי שאני נהנית מעצם זה שאני נמצאת כאן כאילו. אבל אין לי סיבה לי. אבל לא, יש לך סיבה למה את פה. לא, סתם דוגמה. לא, לא רוצה להיות שם, רוצה להיות פה. אז יש לך סיבה, למה את לא רוצה להיות שם, את רוצה להיות פה? סתם רוצה, למה את לא רוצה להיות שם? תהיה שם, הנה, זה אותו אזור. טוב, נלך. אבל לא, אז למה את לא הולכת? כי את רוצה להיות פה, אבל למה את רוצה להיות פה? כי זה נותן לך משהו, את לא נהנית מעצם זה שאת פה. את נהנית מעצם זה שזה נותן לך משהו. התוצאה רחוקה מהרגע הזה. התכלית של מעשייך לא נמצאת ברגע הזה, את מקווה להשיג תועלת באמצעות מה שאת עושה. זה נכון? תמיד זה נכון. כל אחד עושה את מעשיו למען תכלית. אין זה, אתה עושה בשביל משהו. מי הישות היחידה שלא עושה בשביל שום תכלית רחוקה יותר? רק הישות הראשונה. למה? כי, נכון? רק הישות הראשונה, רק הכוח הראשון לא עושה שום דבר בשביל תכלית רחוקה יותר. כי אם הוא היה רוצה את הרחוק יותר, אז הוא עושה את הרחוק יותר, הוא לא צריך לעשות את זה בשביל זה. זאת אומרת שאם הוא עושה משהו, מה שהוא רוצה עכשיו זה לעשות את זה. אין לו שום רצון אחר, הוא לא רוצה את העולם הבא, ולא רוצה לתקן לך את הנשמה מלפני, ושהוא עושה לך את השואה, זה כי עכשיו הוא רוצה לעשות לך את השואה. אין לזה שום קשר למה שהיה אתמול או שלשום, כאילו אין לו שום... כן, אבל הכתבון הזה, יש לי שאלה רגע. רגע, שנייה. זה צריך להבין אותו, אבל הרעיון הוא שאם... תצליח לחוות את המציאות, כמו שהקדמון הזה חווה את המציאות, אז גם האדם יחווה בכל רגע את התגשמות כל רצונו. כדאי. אני יודע, לא, אבל זה דבר גדול. תחשבו שאלוהים עכשיו יוצר את העולם. נגיד, יצר את העולם לפני 14 מיליארד שנה. נגיד, 6,000, יצר אותו. והוא תכנן שבעוד 10,000 שנה יקרה משהו, נגיד. נגיד בן אדם עשה את זה, אוקיי? בן אדם, לא אלוהים, בן אדם. והוא עושה יום, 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 ואחרי 14 מיליארד שנה, הוא הגיע למה שהוא רצה. כמה הוא ישמח? יהיה 14 מיליארד שנה, חיכה לזה, והוא יתאמץ, וסקר לך, וסקר. הוא יחווה את כל, הוא יחווה, כאילו, את כל רצונו התמלא ברגע הזה. עכשיו, אצל אלוהים, הוא כל רגע חווה את זה. עכשיו, האדם צריך לחוות ככה. לחוות שכל מה שאי פעם רצית זה ההתגשמות, מה? רגע, רגע, אבל אני רוצה לחדד, כי זה דבר שאף אחד לא יכול להביא את האדם לשם. אין שום טריק שעובד. כאילו, אתה לא יכול אמונה, מה שיש זה מה שיש, מה שקורה צריך לקרות, תתנתק רגשית. שום דבר, במקסימום זה יכול לגרום לך לסבול פחות ולהיות מתוסכל שאתה לא יודע למה אתה חי. אבל זה לא יכול להביא אותך להנאה מזה שזה קרה. להגיד, אני חווה שזה, אני רוצה שזה יקרה. איך אתה יכול לחוות? אתה יכול לשקר שאתה רוצה, אבל אתה לא רוצה. זה שווה. מה? ממש שווה. אני יודע שזה שווה. אז או שאתה מבין שאתה רוצה שזה יקרה, ואז אתה חווה שאתה רוצה שזה יקרה, או שאתה לא חווה, או שאתה לא מבין, אז אתה לא חווה, או שאתה סובל, ואז אתה רוצה להבין את זה. לגבי הדבר הזה, אני חושב על זה, כאילו, התחושה שלי שלי כזאת, שמה שאתה מדבר על הווסים של נקודה זה חזרה? זה מה שנקרא פה בטקסט, בספר, אם רצית ספר, בוא נפתח את הספר, תפתח. רגע, שנייה, תוציא, לא, בוא נקרא, נו, בשביל הקטע. נפתח את הספר.
איזה, מה, מי? אני אחפש לך את זה. בוא נחפש לך איפה זה נמצא. אתה יכול, תשביל לדור. כן, כן. למה שאלה, אם אתה מגיע לזה, כאילו אתה אף פעם לא כועס? אתה כועס? למה לא? כן? מה רבי לכעוס? לא, אני שואלת כי מעניין אותי מה החוויה. את תרשמי, אתה עושה את הכל אותו דבר, אבל אתה חווה את זה אחרת. אני מבקש על זה רגע, תן לי להגיד שנייה. דבר, דבר, כן. שההרגשה שלי זה סוג של כאילו אתה נשאו קודם כל חוזר מהעולם המתים. עולם המתים? מה הכוונה? מעולם החיים יותר נכון. אני יכול להגיד לך שנייה, אבל שזה פחות טוב מפרספקטיבה מסוימת. למה זה פחות טוב? כי אתה לא מתרגש יותר. כי יש לך תמיד את כל מה שאתה רוצה, אז איך אתה יכול להתלהב במשהו? כן? אבל עדיף הדבר הזה מאשר להיות באגף השני. כן, כי אני מוכן להתפשר על הסבל הנוראי הזה, שתמיד יש לך את מה שאתה רוצה, זה מאוד חמור, אבל אני מוכן להתפשר על זה. כאילו זה, אין לי כאילו, סבבה לי. כן. מה שאני מתכוון זה שהתחושה שלי שזה בעצם אתה... לא רגע, אבל למה הוספתי את זה? כדי שתבין, זה לא, כי אם זה קורה לך בפעם הראשונה, אז אתה בהיי גדול. אבל אחר כך שאתה רגיל לזה, זה לא, אתה לא כאילו אמור להיראות, כאילו, אתה לא חווה את זה, זה כאילו כמו אלוהים, הוא לא מתלהב יותר ביום ראשון מיום שני. למרות שהוא בכל רגע חווה את כל התגשמות רצונו, אבל הוא לא, זה לא פעם ראשונה, זה לא חדש אצלו. כן, תדבר. התהליך שאני מדבר על הבעצם, זה תהליך שאני, יש לי נקודה רואה בו, זה סוג של תהליך של מיטה. הכוונה היא שבעצם... אתה תחליף את המינוחים, תגיד סוג של דחייה. למה היא מיטה? תבחר את הפוזיטיבי. צודק, צודק, צודק. סוג של דחייה בעצם. אני אומר מיטה, כי זה המיטה של ה... זה הרחבה. בוא, אנחנו לא שוללים את התפיסה שאומרת שאני לא רוצה את זה. לא, לא, לא אומר שאני לא רוצה. חסר, אנחנו מרחיבים שגם מה שאתה לא רוצה זה רצון. מדבר על החוויה, החוויה היא כאילו... אתה נולד כל רגע מחדש באופן כללי. לא, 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 לא. זה מלא חוויות מעניינות שאפשר לדבר עליהן, אבל זה לא קשור לזה. אני דיברתי לחוויה שאתה חווה את התמלאות רצונך בכל דבר. אז זה לא קשור ל... לא, דיברתי על התהליך עצמו. יכול להיות שזה יותר... אתה מדבר על חוויות נוספות. אתה אומר שכל רגע זה מציאות חדשה שאתה רוצה אותה. בסדר, אבל בוא נדבר על הרובריקה של הרצון. שום דבר לא יכול להביא אותך לרצות את המציאות. לחוות שזה התגלות, שזה כל רצונך. הדבר הזה זה כל רצונך. רק היחיד שכל מה שקורה זה כל רצונו, זה אלוהים. הכוח הראשון. יכול להיות שאין לו, שאין כוח, יש כוח, לא משנה. מנקודת המבט שלפני כל הדברים, כל דבר שקורה זה התגלות כל הרצון. ואם האדם יש לו את הנקודת מבט הזאת, שזה אומר שהוא מבין מה היה לפני, אז הוא חווה. את כל הדברים מנקודת המבט שלפני, ואם לא, אז הוא סובל, או אני רוצה, לא רוצה וכולי. בוא, okay. אתה, זה בתורה י' ח' נמצא. ואם לא רוצה? לא, נראה לי קשה. בסדר. החיים הרבה יותר קשים מלהבין את הטקסט הזה, אבל אם תשבי, סתם, זה לא באמת משנה, תנסי רק להתחבר ל... סתם אני משגע. אני רק מחפש את ה... פה את המשפט מחץ. איפה המשפט מחץ נמצא? טוב, בתורה י' ח'. אוקיי. יש פה אחר כך פסקה שאומרת שהאדם משיג את התכלית בכל דבר. אני כבר רואה את מה שאני רואה פה. ודע שתכלית של הבריאה הוא שעשוע עולם הבא. רגע, שנייה. הנה, הנה, מצאתי. כן. טוב, אז בוא תסתכלו, קודם כל נתחיל מהסוף. לפני העוד זין, יש לו אותיות הרי בתוכו, כן? הוא אומר, ממש לפני, הוא אומר, זה בספר ליקוטי מורן משל הפרוטוקול, בתורה י' ח'. אז הוא אומר, וזה בחינת בכל דרכיך דהיהו, נכון? אז תקרא אתה. אתה רואה את הטקסט? כן. רגע, שהוא ימצא, שגם הוא ימצא את הטקסט. זה בחינת חלק, אני רואה. לא, מעליו. כן, כן, מתחתיו, מתחתיו. אוקיי. זה בחינת? זה בחינת בכל דרכך דהיהו, שיוכל אדם להשיג את התכלית בכל דבר. תעצור פה, תעצור פה רגע אחד. מה זה אומר? מה זה בכל דרכך דהיהו? יש פסוק בספר משלי שאומר, בכל דרכך דהיהו, תמיד תדע את אלוהים, תמיד תזכור אותו, בסדר? מה רבי נחמן מבאר? מה זה בכל דרכך דהיהו? שיוכל, תקרא אתה, שיוכל?
שיוכל אדם להשיג את התכלית בכל דבר. יפה. שתוכל להשיג את התכלית, את אותו תכלית שכולם רוצים להגיע לשם, בכל דבר תשיג אותו. אוקיי. בכל דבר. שזה קצת, גם יש פה את קושי להבין, כי אם השגת אותו, אז למה אתה פועל אחר כך? גם שאלה. כאילו, אם השגת את התכלית, אז למה אחר כך אתה עושה פעולות? או אם השגת את התכלית פעם אחת, איך אתה יכול להשיג אותה עוד פעם? הרי כבר השגת אותה קודם. אבל זה אותו שאת מבינה? אם בן אדם פעם אחת חווה שביעות רצון מוחלטת, אז איך אחר כך הוא יכול עוד פעם לחוות שביעות רצון? כאילו, הוא כבר שבע, אז כדי שהוא יחווה אחר כך, הוא צריך עוד פעם לרצות את הכל, אבל הוא כבר חווה. זה שאלה אחרת, זה שאלה אחרת, התשובה לשאלה הזאת זה כמו אלוהים שהוא כל פעם חווה מחדש. שזה גם שאלה, איך הוא בכל פעם, למה הוא משנה, אבל הוא שבע רצון מהקודם. עכשיו בוא תתחיל, אבל בכל מקרה זה הבנה תלויה בהבנה. בוא תתחיל את תורה יותחת בהתחלה. כן. רבי יוחנן, אתה מכיר את הטקסט הזה? רבי יונתן, כן. רבי יונתן משתעל? כן. אתה יכול להתחיל מהעיב. בוא תתחיל מהזה, בוא תקרא את הטקסט, גם את הטקסט הארמית, כי הוא מעניין. אתה יכול להתמרכז לשם. בסדר, בסדר, אוקיי, כן. רבי יוחנן משתעל, זה אומר רבי יוחנן סיפר. זימנה חדה? כן. הבא כזימנה בספינטה. בחזינה הרוק קרטליטה. יפה, את החזינה הרוק קרטליטה. בסדר? זימנה חדה, פעם אחת. הווה כאזלינה בספינתה, היינו נוסעים בספינה. רבי יונתן סיפר, פעם אחת היינו נוסעים בספינה. וחזינה היי קרטליטה, וראינו את אותו מטמון של יעלומים. קרטליטה זה מטמון. עכשיו, וכולי. עכשיו, תקרא, אתה תקרא, אתה רוצה אתה לקרוא? הוא יקרא, בסדר, נו. תקרא, הוא יקרא. בסדר. להמשיך את ה... כן, כן, אין יותר המשך. אין יותר המשך. התחיל לקרוא את הטקסט. נכון? נגמר ההמשך. דהבו מקבי באבנים טובות. פה אין לי את זה. טוב, לא משנה. אוקיי, דה. דה. כי לכל דבר יש תכלית. ולתכלית יש עוד תכלית אחר. גבוה מעל גבוה. למשל, תכלית בניין הבית. כדי שיהיה לאדם מקום לנוח, ותכלית המנוחה... כדי שבכוח הזה לעבוד את השם, בתכלית העבודה וכו'. רגע, בוא נעצור, מה רבי נחמן אומר דה? אצל רבי נחמן כשהוא אומר דה, זה כאילו סוג של אמת מוחלטת, אוקיי? כאילו תדע לך שזה ככה, זה לא דמוקרטיה, זה לא תלוי בך, תדע לך שזה ככה זה. כאילו, אומר לך, תדע, כי הוא מדבר מהמקום של המוחלטות, זה לא אפשר לומר, בוא נתבונן, כאילו, תדע לך שככה. עכשיו אתה יכול להבין אותו לא נכון, ואתה יכול להבין אותו נכון, אבל כשהוא אומר לך דה, זה דה. אין פה כאילו... אין גמישות. אולי זה לא, אולי לא התכוון, אולי זה... לא, לא. דה לך שככה, זה הרעיון של דה. אוקיי? זה בא פה על תכלית שיש תכלית. רגע, שנייה. קודם כל אני מסביר רעיון בפירוש המילה דה. אוקיי. דה, כאילו תדע. עכשיו, מה מייצגת גם המילה דה? המילה דה היא מייצגת אמת מוחלטת. כי רק על דבר שהוא מוחלט, אתה יכול להגיד דה, תדע שזה ככה. כי אין פה כאילו הפך. זה דע לך שככה זה. אתם יודעים, את הפוזיציה של המילה דה, כאילו זה ידיעה. זה לא הבנה, אמונה, תיאוריה, לא, זה ידיעה. אתה יודע שככה. זה הדבר הכי מוחלט, זה ההיררכיה של ההבנה. נכון, הידיעה. אבל יש גם בזה דבר, ידיעה בגוף ראשון. שאתה הדבר עצמו, אז אתה יודע אותו. אוקיי, דה. כי לכל דבר יש תכלית. מה רבי נחמן אומר? כל דבר שקורה בעולם יש לו תכלית. בסדר? כל דבר יש לו תכלית. ולתכלית יש עוד תכלית אחר. גבוה מעל גבוה. אבל תדע לך שכל תכלית שהיא, כל כאילו מטרה, כאילו כל דבר שקורה יש מטרה למה הוא קורה, אבל כל מטרה יש לה עצמה מטרה אחרת. דהיינו בעצם לא אמר שום דבר. כאילו תקלטו. כאילו הוא אמר ולא אמר. מה דהיינו? לא הבנת את זה? עד כאן? לא, לא הבנתי. כל דבר שקורה, יש מטרה למה הוא קורה, יש סיבה למה הוא קורה. כאילו, הוא אמור להוביל אותך למקום מסוים. אז הוא אומר לך, תדע לך, גם כל מקום מסוים שאתה מגיע אליו, גם הוא אמור להוביל אותך למקום מסוים. כאילו, שום דבר לא קורה סתם. אוקיי. אפילו התכלית יש לו תכלית, אפילו המטרה יש מטרה שהיא אמורה להוביל אותך לשם. אוקיי. זה תורה מאוד רצינית, התורה הזאת. אתם תכף תראו איך הכל פה מתהפך. מהחשיבה של בני אדם, אך זה בדיוק הפוך. למשל, מה רבי נחמן אומר למשל,
תחליט, רגע, גבוה מעל גבוה. רבי נחמן אומר, תדע לך שכאילו כל סיבה, כל תוצאה, כאילו כל סיבתיות, היא עצמה, היא רק אמצעי להשיג את הסיבתיות הגדולה יותר. והיא אמצעי להשיג את הסיבות, כאילו את הסיבה יותר חשובה, הסיבה יותר חשובה, הסיבה יותר חשובה. עכשיו, השאלה שנשאלת זה... זאת אומרת, יש תכלית גדולה, שהיא נפלת, זה לא תכלית, מתחת או תכלית, בסוף יש תכלית קטנה, מצומצמת? כן, אבל תלך הפוך, נגיד עכשיו מישהו יורק עליך, זה כדי שתבין. זה התכלית. ולמה אתה צריך להבין? כדי שתבין משהו אחר. ולמה אתה צריך להבין משהו אחר? כדי שיהיה לך. ולמה שיהיה לך? כדי שת... כל דבר מוביל למשהו אחר, גבוה, וכאילו, כמו פה, כמו בפשיטות, בן אדם קם בבוקר, בן אדם מכוון את השעון בלילה כדי לקום בבוקר. הוא רוצה לקום בבוקר כדי להגיע לעבודה. הוא רוצה להגיע לעבודה כדי לעשות העבודה. רוצה לעשות העבודה כדי להרוויח את הכסף. את הכסף כדי לקנות. לקנות כדי לחיות. לחיות כדי שיהיה לו שמח. זאת אומרת, כל דבר יש לו, מה יותר חשוב עכשיו ברצף? לקום בבוקר, להרוויח את הכסף, לקנות, או שיהיה לך מה שאתה רוצה. זאת אומרת, התכלית ככל שהיא רחוקה יותר, יותר חשובה בהיררכיה, כן? למשל, כן, בוא תקרא, למשל. תכלית בניין הבית כדי שיהיה לאדם מקום לנוח. למה בן אדם בונה בית? כדי שיהיה לו מקום איפה לנוח. זה במקור, אולי. אה? לא, כן. זה הבית של הרבה דברים. זה לא משנה, זה היה כזה כוונה. ולמה הוא רוצה לנוח? ותכלית המנוחה כדי שיוכל בכוח הזה לעבוד את השם. נכון, רגע, ולמה בן אדם רוצה כאילו שיהיה איפה לנוח? כדי שיוכל לעבוד את השם, למלא את רצונותיו וכו' וכו'. ותכלית העבודה וכו'. תשימו לב, מי שיש לו טיפה שכל בקודקודו. זה לא נגמר. לא, כן, אבל שרבי נחמן עשת וכו', לא הסביר מה וכו' הזה. כאילו טוב, אבל איפה זה נעצר בסוף? כאילו, יש פה דבר והיפוכו. מצד אחד הוא מסביר לך לכל דבר יש תכלית, שזה בשורה מעודדת, אבל מצד שני הוא אומר לך, אתה יודע, אבל גם לתכלית יש תכלית אחרת. כאילו זה ללא סוף. זה כמו למה. אז זה כאילו לא הגעת לשום, אז לא הגעת לשום פואנטה. כאילו אומר לך, אתה יודע, לכל דבר יש איזה סיבה, אבל גם לסיבה הזאת יש סיבה אחרת. אז כאילו אין לך שום איזה, או, זה התכלית, אין לך. הוא אומר לך, לכל דבר שתגיד זה התכלית, יש תכלית, יש סיבה אחרת, יש מטרה יותר גדולה ממנה. אז בעצם הוא אומר שאין תכלית. הוא לא אמר בינתיים. הוא לא אמר, אבל זה נגזר. אני אומר לך, אתה יכול להבין, אבל אמר לכל דבר יש תכלית. נכון. אתה אומר, אין תכלית. אם אתה תיקח את זה ללופים של... נכון, זה כביכול הוא אמר לך, במאמר מוסגר אין תכלית סופית. או אין תכלית סופית מוגדרת. מצד נוסף, לכל דבר יש תכלית, זה אומר גם שכל דבר הוא התכלית אולי. כי זה שיא התכליתיות. כי כשאתה עושה משהו למען משהו אחר, זה לא מספיק מושלם. כשאתה עושה משהו למען הדבר עצמו, זה הכי מושלם. אלוהים עושה למען הדבר עצמו. כן, הוא עושה... אם תמשוך את התכלית בסופו של דבר עד השורש שלו, בסוף זה תגיע לזה, שאין תכלית. לא, הוא לא אמר את זה. אמר יש עוד תכלית. עוד תכלית, עוד תכלית. תמיד? כן, זה מה שכתוב אוקיי. בטקסט. עכשיו רגע, אבל יש פה עוד משהו מעניין. כי הוא יכל הרי להמשיך בשנייה, הוא יכל להגיד, הבית שיהיה לך לנוח, לנוח כדי העבודה, נגיד, שתוכל לעבוד את אלוהים, ופה הוא החליט לעצור. וכן להמשיך טוב, ותחליט העבודה של אלוהים, כדי שיתמלא רצונו של אלוהים. אבל אז הוא היה נתקע, טוב, ולמה צריך להתמלא רצונו? כן, הוא לא רצה להסתבך. הוא לא רצה להסתבך, אמר לו, בוא לא, כאילו, בוא נעצור כאן. נעצור לפני שנסתבך. כן, כי אז השאלה מתבקשת הבת, כי פה עכשיו בן אדם דתי שיקור, אומר, טוב, טוב, זה אלוהים רוצה, כאילו, מה, אנחנו נשאל, כאילו, נשאל למה אלוהים רוצה שנעבוד אותו, מי אנחנו שנשאל? אבל כשאתה מסביר טקסט, אתה לא יכול להגיד, אתה יודע, כל דבר יש תכלית, וזה התכלית, זה יותר זה, והתכלית, והוא דומה לך שלכל דבר יש תכלית סופית, והתכלית היא שתעבוד את אלוהים, כדי שיתמלא רצונו של אלוהים, כדי ש... כאילו מה, כי יראה לו, כי זה, כאילו מה, אז הוא עצר שלב אחד לפני. הפיקח מבין, מי שזה אומר, כן, תכלית למען אלוהים, לא מבין שיש פה טקסט, כאילו באי אמירה, יש עוד סוג של אמירה. אתה יודע, כי זה הדבר הכי מעניין, אבל הוא מנסה להסביר לך מה התכלית, הוא אומר לך, לכל דבר יש תכלית, ולתכלית עוד תכלית, וזה הוא נצר לך באמצע. זה סוג של אמירה בעצם, כאילו סוג של תנסה להבין. אוקיי, תמשיך. כן, בסוף, באות ב' הוא יסביר מה התכלית, והוא יסביר שאי אפשר להבין אותה, והוא יסביר איך להבין אותה. בתכלית של כל דבר הוא מחובר למחשבה. למחשבה והשכל יותר מהדבר שזה התכלית בא ממנו. בקרוב התכלית למחשבה בקירוב יותר מהדבר, כי סוף מעשה במחשבה תחילה. נמצא שהסוף והתכלית הוא תחילה במחשבה בקרוב לה.
ומהתכלית משתלשל המעשה. למשל, כשעולה במחשבה לבנות לו בית, בוודאי הבית אינו נבנה בבת אחת, אלא צריך להכין עצים ולסטט ולבנות כל עץ ועץ לפי צרכו, ואחר כך נבנה ונשלם הבית, נמצא שלמות הבית שהוא תכלית הבניין בסופו, היה במחשבה תחילה. נמצא שהתכלית הוא קרוב למחשבה ביותר מהתחלת המעשה. רבי נחן פה מביא משהו מעניין שאתה דיברת עליו קודם לגבי הנושא של התוצאה. אתה אמרת בלי תוצאה לא יכולה להיות סיבה. פה רבי נחן מסביר שמי שיסתכל יראה שהתכלית הסופית של כל דבר היא גם נמצאת בנקודה הראשונה של כל דבר, אבל היא מחוברת יותר מהדבר שזה התכלית באה ממנו. זאת אומרת, נגיד שאתה קם בבוקר לעבוד, אז אתה הרבה יותר רוצה את המטרה הסופית שלך מאשר שאתה רוצה את העבודה. ברור. עכשיו, שנייה עכשיו. אתה, לא, כי אתה רוצה את המטרה הסופית. נגיד להיות שמח, בסדר? ומזה אתה גוזר הרבה תכליות. תכלית, אוקיי, תכליות שאתה כאילו עובד וכו' וכו'. איך הסיבות לנו כן, לזה? כן, אמצעים, אמצעים. אבל כשאתה עושה את האמצעים, הם יותר מוחשיים, כי אתה כרגע עובד. המטרה שלך שאתה מדבר עם לקוח זה כדי שהוא יקנה את המוצר. זה מאוד מוחשי. אבל אומר, תדע לך שבתוכך במחשבה, אתה לא מחובר לתכלית של הפעולה, אתה מחובר לתכלית שאתה רוצה בכלל בסוף. ברור, שאם לא היית עושה את זה. רוב האנשים עושים סתם, לא ברור, שום דבר לא ברור. מה, זה לא ברור שאתה עובד? אתה כעסת היום על מישהו בעבודה. נניח, כן. אם אתה תמיד זוכר שהתכלית הסופית זה שתהיה שמח, אז למה כעסת על מישהו בעבודה? כי לא הייתי מחובר לתכלית. אז זה לא ברור. לא, תבין. ברור, איך זה ברור? כמה אנשים באמת כל רגע ורגע זוכרים מה הם רוצים בסוף? הרי אף אחד בכלל לא יודע מה הוא רוצה בסוף. אז הוא יכול עוד להגיד אני זוכר, זה כל כך ברור שאתה מחובר, אז אפילו לא יודע מה אתה רוצה בסוף. אתה יודע? מה, בסוף של מה? בסוף של משהו. מה אתה באמת רוצה, אתה יודע? אז תגיד לי, כן, רוצה להיות מאושר. למה אתה רוצה להיות מאושר? לא יודע. אז למה אתה רוצה את זה? לא יודע. אז אתה לא יודע באמת מה אתה רוצה. יש סיבה שגורמת לך לרצות להיות מאושר. אוקיי, יש סיבה. עכשיו, מה הסיבה הזאת? אתה לא יודע, זאת אומרת, אתה לא יודע מה אתה באמת רוצה. שיהיה לי טוב, שלהרגיש טוב. אבל למה אתה רוצה שיהיה לך טוב? שנרגיש טוב, ש... אבל למה אתה רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? כן. כי זה נותן לי תחושה. כן, אבל למה אתה רוצה את התחושה הזאת? כאילו, תלך צעד אחד אחורה, פנימה יותר. אוקיי. אני רוצה להרגיש טוב, מאושר, אבל למה אתה רוצה את זה? פה אני שואל בשביל לדעת למה, אני צריך לשאול את עצמי מי אני בשביל לדעת טוב. נכון, נכון, אבל כל זמן שבן אדם לא יודע למה הוא רוצה להרגיש טוב, אז הוא לא יודע בכלל מה הוא רוצה. אז אם הוא לא יודע מה הוא רוצה, אז אתה כבר אומר, זה ברור שהוא יודע מראש מה הוא רוצה בסוף. מי יודע, הוא אפילו לא יודע מה הוא רוצה באמצע, אז מה הוא יודע מה הוא רוצה בסוף. בשביל לא לסבול. לא, ולמה את רוצה לא לסבול? לא, זה לא נכון, לא, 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 זה לא נכון, את רק החלף, תראי. אל תבדי על עצמך, להגיד, רוצה להרגיש טוב כדי לא לסגול, זה רק להפוך את הביטוי. כאילו, רוצה להרגיש טוב, כי הוא לא רוצה להרגיש רע. נו, זה אותו דבר. מה, זה היה חלק מורות שדיברת? לא, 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 זה סתם אדם עובד על עצמו, כאילו מחליף מילה לברורה. למה אני לא רוצה לסבול? כי אני רוצה ליהנות. למה אני רוצה ליהנות? כי אני לא רוצה לסבול. אתה מחליפה מילה במילה, אבל למה את רוצה את הלא לסבול הזה? למה את לא אומרת טוב לי וזהו? כאילו, לא יותר פשוט. כאילו, זה מאוד פשוט להגיד לי טוב לי, וזהו, סגרנו. לא, לא, לא רוצה להגיד סתם. אבל לא טוב לי, מה, אני משקרת עצמי? לא, אבל למה? משקרת. לא, לא טוב לך, כי את לא רוצה את המציאות. אבל למה את לא רוצה אותה? מה רע לך בה? נגיד שעכשיו את גוססת מתה, אבל אני אומר, לא טוב לי, למה לא טוב לך? מה כל כך רע לך? אז אתה גוסס אמת, מה כל כך רע לך? כואב לי, אז מה אם כואב לך? מה אתה לחוץ? זה כואב לך, מה אתה... לא, אני לא רוצה את זה, רע לי את זה, מה אתה אמר, למה, מה הסיבה? כי לא טוב לי, אבל למה לא טוב לך? כי אתה לא רוצה, אבל למה אתה לא רוצה? עכשיו, זה לא מורכב כל כך. האנשים לא קולטים מה אני אומר, אומרים, כן, מה זאת אומרת? כי אני לא רוצה שיחב לי. אבל למה אתה לא רוצה שיחב לך? כי זה, אני לא נהנה מזה. אבל למה אתה לא נהנה? כי אתה לא רוצה שיחב לך, כי למה בכלל אתה רוצה לשנות המציאות? למה? כי יש חוסר הבנה של משהו. אם אני הייתי מבין את הדבר... אתה מבין, אתה... אני לא מבין. אז איך אתה כבר החלטת שזה מחוסר הבנה? אצלי זה הרבה פעמים מחוסר הבנה. לא, לא עניין של להחליט. אני שמתי לב שזה לא, לא רק חוסר הבנה, זה דמיונות כלשהם. נניח אני חושב ש...
אם אני אעשה משהו, זה יעשה לי טוב. עכשיו, זה דברים שלא בחנתי אותם. לא, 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 אבל זה עצמו. אתה אומר חוסר הבנה, אבל זה לא נכון. ולכן אתה רוצה משהו גם שהוא לא עושה לך טוב, נגיד. לא רק, אני אפילו... אבל, לא, לא, אבל כבר זה לא נכון. כי מאיפה בא לך בכלל הרצון הראשון לחשוב שאתה רוצה בכלל שלך טוב? אם לא היה לך, האם יש לך עכשיו רצון שהמציאות תהיה בצורה כלשהי? עכשיו, מה אתה אומר? אתה אומר, לפעמים אני לא מספיק מתבונן, ואז אני רוצה שיהיה לי טוב, למרות שזה לא בכך טוב, נגיד. נגיד, השאלה היא בכלל, מאיפה בכלל בא לך המחשבה לא לרצות את המציאות איך שהיא? טוב, זה אני לא יודע. אז זה מה שאני, על זה אני מדבר. זה לא מנח, שאני לא מבין. כן, זה בדיוק מה שאני אומר. עכשיו, בן אדם שלא מבין למה בכלל הוא רוצה לשנות משהו במציאות, למה הוא לא מקבל אותה איך שהיא, אז הוא לא יודע מה התכלית של הרצון שלו. כל מה שאתה עושה זה בגלל שאתה רוצה. אבל אם אתה לא יודע למה אתה רוצה, אז איך אתה יודע למה אתה עושה? אז זה לא כל כך ברור שבן אדם אומר, אני יודע מה התכלית, למה התכלית, ועוד בכל רגע גם זוכר מה התכלית של מה שהוא עושה. אדם עושה כי הוא רוצה, אבל הוא לא יודע למה הוא רוצה. אז הטיפשים עוד פעם יגידו, כן, כי אני רוצה להרגיש טוב. אבל למה אתה רוצה? למה בכלל אתה רוצה לשנות המציאות? מה בכלל גרם לך לחשוב שזה טוב וזה רע? מה הבעיה שלך? תגיד שניהם טובים וזהו. לא, אבל לא טוב לי. אתם מבינים אותי? צריך להסביר את זה. כאילו זה רק מטומטמים חוזרים על עצמם. אבל אולי, צריך להבין את אותו דרום של הדברים, כי אתה קקוע באותו לופ של... כן, אני לא, למה אני רוצה להרגיש טוב? כי אני לא רוצה להרגיש רע. למה אני לא רוצה להרגיש רע? כי אני לא רוצה לסבול. למה אני לא רוצה לסבול? כי זה לא נעים לי. למה זה לא נעים לי? כי זה מרגיש יותר טוב. לא, לא, כל תשובה. כל מעגלים כאלה, אבל זה לא עונה על כלום. כל תשובה לא תענה על שום דבר. למה אתה בכלל רוצה לשנות את המציאות? כי רע לי. אבל רע לך, כי אתה רוצה לשנות. אל תרצה לשנות ולא יהיה לך רע, אז לא תרצה להרגיש טוב. אם לא תרצי לשנות המציאות, אז לא תרצי לא לסבול, כי את לא רוצה לשנות בכלל. אתה קודם כל רוצה לשנות, קודם כל נכנס לך ג'וק שאומר זה טוב וזה רע, ועכשיו אז אני סובל, אז למה אני רוצה לא לסבול? אבל למה מלכתחילה בכלל אתה רוצה לשנות? מה רע לך במציאות? לא, כמו שאתה תמיד אומר, צריך להבין את השאלה, לא צריך לתת לה תשובה, כי אם ניתן לה תשובה, אז עוד פעם תשאל את אותה שאלה. אני רציתי שזה לא יהיה ברור שאף אחד לא באמת יודע בכלל מה הוא, מה הוא עושה, מה הוא רוצה, מה, אף אחד לא יודע שום דבר, אוקיי? אז בוא נתקדם. רגע, אז מה הוא הביא דוגמה? אז מה הוא אמר? הוא אמר שהתכלית מחוברת למחשבה יותר מהדבר. כל מה שהוא בא להגיד, סוף מעשה במחשבה תחילה, לפני שאתה מתחיל את התהליך, תדע לך שכבר היה לך בראש את הדבר הסופי. תכף נראה איך זה מתחבר, זה פחות חשוב בזה, אבל תכף נראה איך זה מתחבר. כן. אז תמשיך לפסקה ב'. בדע שהתכלית של הבריאה הוא שעשוע העולם הבא. יפה, רגע, תעצור. מה אמר? מה הבנתם? נו, בפשיטות. עכשיו היה השאלה, ומה התכלית של הבריאה? טוב, אז מה התכלית? אמרת לכל דבר יש תכלית, מה התכלית הסופית? מה המטרה של הכל? שאין תכלית. לא, שעשוע של עולם הבא. מה הוא אמר? מה שעשוע של עולם הבא? שהוא אמר? כן, מה הוא אמר? שהתכלית היא תכלית של התכלית של התכלית? לא, באות ב', עכשיו נכון. עוד ב'. שהתכלית של הבריאה, של מה שנדבר כנראה על העולם הזה, היא שעשוע של העולם הבא, כאילו... יפה. זה... רגע, שנייה. אמר, אתה יודע, זה התכלית של הבריאה. עכשיו, הוא לא הסביר מה התכלית של שעשוע העולם הבא. אמר, אתה יודע לך, התכלית של הכל זה שעשוע העולם הבא, אבל הוא לא הסביר מה התכלית של שעשוע העולם הבא. עכשיו, לכם אני אגיד, שלא לכל דבר צריך להסביר מה התכלית שלו. מה זאת אומרת? כשטוב לך, אתה לא אכפת לך מה התכלית. בוא. לא, גם התכלית של שעשוע העולם הבא זה שעשוע העולם הבא. לא, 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 בסדר, בסדר, בסדר. לא, אני בא להגיד, האדם מחפש את התכלית, כאילו, נגיד שאין תכלית, בסדר? אבל אם טוב לך, מה אכפת לך מהתכלית, אוקיי? הכוונה היא כשאתה מגיע, יש לכל דבר, בסוף, שעשוע העולם הבא, גם מה זה בכלל שעשוע העולם הבא, איך להשיג אותו, אבל אני אומר, בעיקרון, אם אתה חווה את שעשוע העולם הבא, אז מה אכפת לך מהתכלית? מה זה עניינך בכלל? יש תכלית, אין תכלית, זה כמו שאתה אמרת, אבל זה רק אם אתה באמת חווה את שעשוע העולם הבא. הבנו את הנקודה, לכן כאילו על שעשוע העולם הבא לא שואלים מה התכלית. כי מה אכפת לך מה התכלית? אתה כבר, אתה כל הזמן טוב לך, מה אכפת? אין תכלית, יש תכלית, אין תכלית דפוקה, מה זה עניין לך? אפשר להגיד משהו לגבי? כן. למה הוא חובר עולם הבא? למה זה עולם הבא? לא, הוא מגדיר את זה, קוראים לזה עולם הבא. עולם? לא, הוא תכף הסביר גם שאף אחד לא יודע מה זה עולם הבא. הוא מתכוון להגיד, בעולם הדתי יש מושג שנקרא העולם הבא. אז הוא אומר, אתה יודע למה קיים כל הדברים האלה? כדי שבסוף בעולם הבא אתה תהנה. מה זה אומר לא יודע, אבל הוא בא לעשות, אבל הוא אומר לך, אתה יודע, זה התכלית של הכל. זה התכלית של כל הבריאה.
הוא לא הסביר מה התכלית של בריאת העולם הבא, הוא לא הסביר מה התכלית של בריאת הרצון שהיא עולם הבא, הוא לא הסביר את זה. אבל הוא הסביר מהצד שלך, תדע לך, התכלית למה אתה חי כדי ליהנות, שבסוף יהיה לך טוב. כן, אבל מה שאני מבין מזה, כן. שקודם כל, לפי איך שאני מבין, תקן את זה מסורר, שהתכלית של הבריאה, התכלית של הבריאה, שמדבר על הבריאה, מדבר על העולם הזה. העולם הזה, כשיש בו טוב ורע, אז יש בו באמת תכלית, כי יש סיבה, תוצאה וכל הדברים האלה. וכשמדבר על שעשוע העולם הבא, בעצם במקום שאין בו טוב ורע, זה אומר שאין בכלל תנועה של תכלית. אין תנועה, כי אין טוב ורע. אז אין שם בכלל הקטע הזה של תכלית בכלל. זה עכשיו תוספת שלך. לא, אני שואל. לא, אבל זה לא נכון. למה? האם יש באמת תכלית במקום שאין בו טוב ורע? כן. הנה. ומה היא התכלית? לא, שאני אסביר לך למה כן. כי אם אין טוב ורע, אתה גם לא יכול לחוות תכליתיות. טוב, זה מה שאמרתי בהתחלה. זה לא היעדר תכלית. בן אדם לא חי בלי סיבה. הוא חווה שהוא חי עם סיבה, אבל בכל דבר הוא חווה את התגשמות הסיבה. זה שונה. אוקיי. זה לא שאתה במצב שאין טוב ורע, אז אתה סתם חי. סתם כמו קיר. לא, אתה חווה את החיים, אבל אתה בכל רגע חווה מחדש את התגשמות רצונך. זה משהו שונה. זאת אומרת, הסיבה היא ההתהוות ולא התוצאה. אנחנו לא מדברים מה הסיבה. אני אומר משהו אחר, בחוויה זה לא שאתה אפתי, זה לא שלא אכפת לך מה קורה. אתה כל הזמן רוצה את מה שקורה, זה אחרת, אתה לא יודע למה קשה להבין את זה. יש עוד פעם, יש. לא, אתה יכול להגיד קשה לי לחוות את זה, אבל זה לא מורכב ברמה לא, כי יש אחד שלא רוצה את מה שקורה, יש אחד שלא אכפת לו מה שקורה, ויש אחד שתמיד רוצה את מה שקורה. עכשיו, בעולם שאין בו טוב ורע, אז אתה לא רוצה. אז זה לא אכפת לך. אני אומר, בעולם שיש בו טוב ורע, ואתה רוצה את מה שקורה. כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, זה כאילו משהו קורה מהפרספקטיבה שלנו, כאילו, לפי מה שהבנתי, כאילו, אם אני מסתכלת מחוץ לזמן, מחוץ למקום, זה כאילו, לאלוהים אין תכלית. יש, למה לא? אז למה הוא עושה? יש. אז למה הוא עושה? אין לו תכלית שרחוקה לאלוהים, אין תכלית שנפרדת מהאמצעי. מה זאת אומרת, אלוהים אין לו שום תכלית רחוקה יותר ממה שהוא עושה. הוא לא עושה שום דבר כדי להשיג דבר אחר. זה הכוונה שאין לו תכלית. עוד פעם. ואם הייתי אומר לך שהוא עושה בשביל לעשות את בעוד 300 שנה משהו, זה כן היה עונה לך. גם אז, ולמה הוא עושה, ולמה הוא רוצה את זה? את אומרת, אז למה הוא עושה? אתה יודעת למה הוא עושה? כי הוא רוצה בעוד 30 שנה שיהיה מות המשיח. זה ענה לך השאלה? כי עדיין תשאלי, ולמה הוא רוצה את מות המשיח, נכון? השאלה, אז למה הוא עושה, היא לא רק כשאני אומר לך, הוא לא עושה בשביל מטרה רחוקה. כל דבר אתה יכול לשאול למה הוא עושה. אגיד לך, הוא עושה בשביל זה. אבל למה הוא רוצה את זה? לא, לא, רוצה את זה. אבל למה הוא רוצה את זה? השאלה, למה הוא עושה, תמיד תישאר. זה לא רק אם... זו שאלה שאין לתשובה. יש לתשובה. אנחנו יודעים שהוא עושה. עושה. יש כמה אפשרות. אולי הוא עושה בלי לרצות, נגיד. אבל מהפרספקטיבה שהוא עושה, יכול להיות שהוא בכלל לא עושה, ששום דבר לא נעשה, יכול להיות שזה לא קיים. אבל מהפרספקטיבה שהוא עושה, הוא עושה למען העשייה. תחשבי שאת אלוהים, שיש לך אינסוף יכולות, כל מה שאת עושה זה למען הפעולה, למה שאת עושים בשביל משהו אחר? את עושה כי עכשיו את רוצה לעשות את זה. כי קשה לתפוס את זה, כי התפיסה שלנו אומרת, הבסיסית ביותר, היא אומרת שאנחנו עושים משהו למען משהו, וזה זה קשה לתפוס. ולכן האדם תמיד סובל, כי הוא תמיד עושה למען משהו אחר. זה פיין מאוד נקי. זה כמו ללכת לעבודה. איזה מילה אני לא אוהב את המילה? מאוד. אין בזה מאוד. או שאתה נקי או שאתה לא נקי. אין מאוד. זה מאוד נקי לעבודך. או שאתה נקי או שאתה לא נקי. כן. אוקיי, אז רבי נחמן אומר, דע שתכלית של הבריאה היא שעשוע עולם הבא. ושימו לב עוד פעם שהוא לא הסביר מה התכלית של בריאת העולם הבא, למה בכלל צריך את שעשוע עולם הבא, זה לא הסביר. אבל אתה יודע מה התכלית של הבריאה? כאילו מהצד שלך. התכלית היא שעשוע עולם הבא. עכשיו תמשיך. ואי אפשר לקרב זאת התכלית למחשבות בני אדם. כי זאת התכלית עליו נאמר, עין לא ראתה וכו'. כן, רגע, מה אמר? אמר, תדע לך שה... הוא אומר, יש תכלית לכל מה שקורה שזה נקרא שעשוע עולם הבא. והוא אומר אבל... עכשיו, אז הוא אומר, טוב, מה זה? תסביר לי.
אז הוא אומר, אי אפשר לקרב את התכלית הזאת למחשבות בני אדם, לא רק שאי אפשר שתבין אותה, אפילו אי אפשר לקרב אותה אליך. המחשבה של האדם כל כך רחוקה מההבנה של הדבר הזה, שאפילו לקרב אותו לזה אתה לא יכול. לא רק שאתה לא יכול להביא לו את זה שיבין את זה או שיחווה את זה, אפילו לקרב אותו לזה אתה לא יכול, כי זה כל כך רחוק. ולמה זה רחוק? אני אשביר לכם בפשוטות למה זה רחוק. מה, ממה האדם הכי רחוק? מהחיבור של דבר והיפוכו. המהות של האדם שומר אני, היא מתוך התפיסה שאומרת שדבר והיפוכו זה שניים. אוקיי? התכלית הסופית של שעשור עולם הבא, זה החיבור של היש תכלית והאין תכלית, לדבר אחד. מה זה אומר? לא ברור. כי איך יכול להיות שזה אחד בכלל? ואם זה אחד, מה זה אומר? לכן זה רחוק מהתכלית, זה רחוק מהמחשבות של בני אדם, כי בני אדם, כל התפיסה שלהם שיש ואין זה שני דברים נפרדים, ואתה לא יכול בשום דרך להסביר לו שהתכלית זה החיבור של היש והאין. בסוף תורה סמך דלת, רבי נחמן אומר, אתה יודע מה השעשוע של העולם הבא? אני אקריא לכם את הטקסט, לא צריך לדפדף, אני רק אקריא לכם את הטקסט. רבי נחמן אומר שידעו, איפה הוא מביא את זה? בסוף תורה סמך דלת, הוא אומר, היינו בחינת קיבול השכר לעתיד לבוא, השכר של העולם הבא מהו, ואז הבינו את החלל הפנוי, וזהו בעצמו הקיבול שכר, כי עיקר הקיבול שכר הוא שישיגו השגות ויבינו את מה שהיה אי אפשר להבין בעולם, ואז ידעו שהחלל הפנוי הוא כמו ההוא הרבה, דהו קמצא דלבושי מנהוגי. מה זאת אומרת? אומר, אתה יודע מה השכר? מה בסוף תקבל בסוף? מה הבונוס? שבסוף תבין שיש ואין זה אחד. זה השכר. זה התגשמות כל החלומות, המשאלות. מה זה החלל הפנוי? החלל הפנוי זה העולם שלך. המקום שבו אתה לא חווה אחדות. המקום, החלל שנפרד מהאחדות. כאילו יש את לפני העולם שבו נגיד הכל אחד, והעולם שלנו, יש בו חלל שהוא, כאילו חלל ספייס, שהוא פנוי מהאחדות שלפני העולם. לכאורה צמצום. כן, כן, הצמצום. בעצם החלל הפנוי זה הצמצום. כן, כן, זה נקרא הצמצום. עכשיו רגע, אז רבי נחמן אומר, התכלית של, אז תבינו גם למה אי אפשר אפילו לקרב. עכשיו, אם מבינים למה, אז אפשר כאילו לנסות להתמודד עם זה משהו, אבל בכל מקרה, התכלית של שעשוע העולם הבא, ונגיד, ההבנה שהיש תכלית ואין תכלית ויש סיבה ואין סיבה וזה, הכל זה אחד, זה עצמו שעשוע העולם הבא. זה לא כאילו שזה, ואז אין לך עוד שאלה מה התכלית, כי הגעת לנקודה שבה יש תכלית ואין תכלית זה אחד. עכשיו, אני אחדד עוד פעם, כי אף פעם לא מבינים את זה. כשאני אומר יש תכלית ואין תכלית זה אחד, או יש סיבה ואין סיבה זה אחד, זה לא הכוונה שכשקורה לך משהו עם סיבה, הכוונה שזה בלי סיבה. זה לא הכוונה, כי תמיד אנשים תפסים, טוב, יש תכלית ואין תכלית זה אותו דבר, אז אין שום משמעות. לא, לא. כי אולי זה הפוך. זאת אומרת שכשאין לך משמעות, דע לך שיש לזה הרבה משמעות. אין תכלית ויש תכלית, זה אמור להביא אותך לחוויה שבה לא תהיה מסוגל להבדיל בין סיבה לאין סיבה. זה לא מצב שבו אתה חווה היעדר סיבה, זה מצב שבו אתה חווה שאין שאתה באמת חווה שאין דבר כזה סיבה, אבל לא שאתה לא חווה את הסיבה, אלא שגם תהיה סיבה, אתה לא תדע לזהות אותה. זה כאילו, אתה מבין, זה כאילו משהו פנימי, זה לא מצב שאתה אומר, טוב, אני חווה שאין שום סיבה לשום דבר, כי הוא עדיין חווה היעדר סיבתיות. זה מצב שבו אתה לא חווה היעדר סיבתיות, כאילו, תמציאו מילה, תמציאו מילה, סתם מילה, אז רק יהיה חלל. אומץ. אה? לא, תמציא מילה. מילה שלא קיימת. בלסם. יפה, נגיד סתם, נגיד המילה בלסם. לעולם הזה יש בלסם או אין בלסם? את עכשיו בחוויה שלך, מה את חובה? את חובה בלסם או אין בלסם? מה את חובה? אין לזה משמעות עבור, נכון? ככה לחוות לגבי סיבה. זה בדיוק, תביאו לך את המילה סיבה. מה? מי? כאילו, זה הכוונה שיש סיבה ואין סיבה זה אחד. זה לא הכוונה ש... טוב, אז מעכשיו אין סיבה. לא, הכוונה שאין משמעות לזה. לא שהכל אין לו סיבה. הכוונה שאתה לא מבין מה זה בכלל. זה משהו הרבה יותר, זה כאילו מפרק לך את ההפרדה שבין היש סיבה לאין סיבה. זה אולי משהו כמו, אני חשבתי למשל, נניח המוח שלי באיזושהי דרך שאני לא לגמרי מבין, מחליט שדבר
כלשהו או צורה כלשהי זה תכלית. או נלך אפילו על אני. ברגע שאני אומר את המילה אני, שאני אומר את זה או חושב את זה, אז אני כאילו יוצר את הדבר הזה, ואז בעצם היצירה של האני, מסביב יש את מה שהוא אין אני. אבל כאילו אם באיזושהי דרך אני אחדור למנגנון הזה שיוצר אני ושיוצר תכלית, אז באופן טבעי אין שם את אין תכלית. זה לא שזה אין תכלית במובן שאתה אומר, אבל עצם זה שיש, שאני יצרתי תכלית, יצרתי את אין תכלית שהוא כאילו מחוץ לעיגול הזה שקרה. אבל שם עדיין יש ואין תכלית. עדיין יש את האפשרות לתכליתיות. כן, אבל זה כאילו זה אותו דבר. זה באיזשהו אופן לא אותו אני דבר. אני רוצה להביא אותך למקום שהוא נמצא לפני המשמעות של הסיבתיות. כן. לפני מה ההפך של סיבתיות, אקראיות, יש תפיסת מציאות שבה סיבתיות ואקראיות זה אחד. אין סיבה ואין סיבה. כן, אבל זה לא שאתה חווה אותו. אני אסביר כי לא מבינים. זה לא שאתה חווה שאין סיבה, שהכל אקראי. אתה חווה שיש סיבה, אתה לא מבדיל ביניהם. זאת אומרת, גם קורה עם סיבה. כמו נגיד שהמשמעות של המילה סיבה או המשמעות של המילה אקראי, נגיד זה כמו בלסם, סתם מילה. אין לזה שום משמעות עבורך. אתה לא מכיר את המושג הזה, אתה לא יודע מה זה אקראי, אתה לא יודע מה זה סיבתי. עכשיו, שימו לב, אתה לא יודע מה זה סיבתי, אבל אתה גם לא יודע מה זה אקראי. זאת אומרת, ששום דבר שקורה לך הוא גם לא אקראי. זה לא ששום דבר שקורה לך הוא לא סיבתי, הוא גם לא אקראי. אז מה אתה אומר בעצם שבעצם אתה זה מעבד את הזהות שלך, את ההזדהות שלך עם כל מה שקשור בדבר והיפוכו? הכוונה כאילו, אם זה לא יותר חמור מזה, זה יותר חמור מזה, אתה כל כך נמצא באחדות, שאתה אומר זה יש סיבה וזה אין סיבה ואתה לא מבדיל ביניהם. מה הבנת? אתה כל כך לא מבדיל בין הסיבה לאין סיבה, שאתה אפילו לא מבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. אתה בנפרדות לגמרי, אתה לגמרי, זה סיבה, זה אין סיבה, אקראי וזה, אבל בתוכך אתה חווה שזה, אתה לא מבדיל ביניהם. זאת אומרת שאתה בעצם, מה שאתה אומר זה בעצם אתה חי בנפרדות. זה כמו, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, אבל בתוכך את שניהם אני רוצה. כן? זאת אומרת, אני לא רוצה, ובתוכך אתה אומר אני רוצה את זה בכל אופן. אתה רוצה, אתה לא רוצה. אבל זה הפוך, תבין, זה קשה להבין את זה, כי אם אתה לא רוצה, איך אתה יכול לרצות את זה שאתה לא רוצה? כי אם אתה רוצה את זה, אז זה לא נגד רצונך, אז איך אתה יכול להרגיש רע? ואם אתה מרגיש רע, אז אתה לא רוצה את זה. כאילו, מה, איך זה מסתדר? אבל יש פה דבר מפוכו. אתה ממש לא רוצה את זה, אבל אתה רוצה את הרצון שיהיה לך לא לרצות את זה. כל בן אדם שיש לו רצון, שיש לו רצון, בתוכו הוא לא רוצה את הרצון הזה, כי הרצון מגביל אותו. בן אדם נגיד שקורה לו משהו, הוא לא רוצה את הדבר הרע, אבל הוא לא באמת, אבל הוא גם מאוד רוצה להיפטר מהרצון. נכון? הוא מאוד, נגיד שבן אדם לא רוצה, נגיד אם אדם חולה, הוא לא רוצה לסבול. אבל הוא מאוד היה שמח אם הוא יכול להיפטר מהרצון שלא רוצה לסבול. אבל פה יש דבר אחר, אתה לא רוצה לסבול. מה? ומה מתפטר מזה, אז גלס עובד בעצם. כן, אבל פה יש דבר אחר. אבל פה שאתה, אם יש לך שכל, אם אתה מבין, אז אתה חולה, אתה לא רוצה לסבול, אבל אתה רוצה את הרצון שלא רוצה לסבול. זה טוב לך עם זה שאתה סובל. אתה סובל כי אתה לא רוצה לסבול, ואתה באמת רע לך שאתה סובל, אבל אתה רוצה את הרצון שלך. אתה כאילו חווה שאתה רוצה את הרצון שלך. אתה בוחר לא לרצות את המציאות הזאת. אתה בוחר את הרע. אתה לא רוצה לברוח ממנו, אתה פשוט בוחר אותו. טוב, זה כאילו כמו אלוהים שהוא בוחר את רצונו. הוא בוחר את הנפרדות מתוך מקום של אחדות מוחלטת. שאתה יכול להגיד שאם זה אחדות מוחלטת, אז אולי אין לו שום סיבה, אז הוא לא נהנה מזה. אבל אחרי שהוא בוחר את זה, אבל גם המילה נהנה זה אנחנו נמצאנו. כן, כן, זה הכל בדימויים שלנו. זאת אומרת שבמקום הזה של לפני הסיבה הראשונה, או לפני שיש בכלל מילים, גם שמח, מה זה שמח? כאילו נכון, שמח זה מילוי רצון, אבל עוד אין לך טוב ורע, זה לא יכול להיות שמח. זה סוג של חוויה שאם אני עכשיו נניח אגיד עליה משהו, אז זה יהיה מהמקום הזה של המשהו הזה שאני נמצא בו. אבל שחוויית השמחה לאדם הראשון, נניח לאדם הראשון, כן? לא, לא אדם הראשון, דבר על אלוהים. אדם הראשון הוא לא אינדיקציה, דבר תמיד על השורש. אוקיי, אבל בוא נתחיל שניים מהאדם הראשון. לא, הוא כבר צמצום.
לא משנה, אבל הוא עדיין, הוא לא ידע שמחה, ויש לו ידע טוב ורע. זה לפני שהוא חטא. אז דבר על אלוהים, למה אתה צריך לדבר עליו? אוקיי. אז רבי נחמן אומר, כן, שהאדם שמח במעשה הבריאה כאילו הוא עשה אותם. ונגיד, הורגים לך את המשפחה בשואה, ואתה ממש לא רוצה שיהרגו אותם, אבל אתה שמח מזה שאתה לא רוצה שיהרגו אותם. כאילו, ממש רע לך עם זה שהורגים אותם, אבל אתה שמח מזה שרע לך עם זה שהורגים אותם. כי אתה רוצה להיות מצומצם ולא לרצות שיהרגו אותם. כאילו, ממש רע לך, אבל טוב לך עם זה שרע לך. אתה רוצה ואתה לא רוצה. כי זה נמצא לפני הרצון, לפני התודעה של הרצון בכלל נמצא. הבנו את זה? כן, בקטנה ככה. כן, כן, בוא נמשיך. אז הוא אומר, אי אפשר לקרב אותה, כי זאת התכלית עליו נאמר, עין לא ראתה אלוהים זולתך, יעשה לי מחכה לא. רבי נחמן אומר, שרק אלוהים יכול להבין את האלוהים, וכל מי שמבין כמו אלוהים, כן? זה לא מוכר. איפה לא ראית את ההמשך הזה, עין לא ראתה אלוהים זולתך? פסוק מוכר, תפתח לתנך, תראה, זה הוא מביא את זה במקומות אחרים. עין לא ראתה אלוהים זולתך. מה הכוונה? הכוונה היא שאף אחד לא ראה את זה חוץ מאלוהים. זאת אומרת, רק מנקודת המבט של אלוהים, רק משם אתה באמת יכול להבין מה זה נקרא שעשוע עולם הבא. מה שאני אומר, זה שנקודת המבט של אלוהים היא עצמה שעשוע עולם הבא. זה לא שאם תהיה אלוהים, אז תבין מה התכלית. אם תהיה אלוהים, זה עצמו התכלית. כאילו זה עצמו, זה לא ש... טוב, אז עכשיו אני צריך להיות אלוהים, ואז אני אבין מה רוצים ממני. לא, אם תהיה אלוהים, זה מה שרוצים לך. שתסתכל על הדברים מנקודת המבט של אלוהים. כאילו, מה זה אומר בפרקטיקה? מה הכוונה להסתכל כמו אלוהים? הכוונה תצליח לחוות את האירועים מנקודת המבט שלפני האירועים. שכשאתה רוצה משהו, תצליח להבין למה אתה רוצה את זה. כשקורה לך משהו, תצליח להבין למה זה קורה. מנקודת המבט הראשונה שלפני הכל. שכשאתה אומר את המילה אני, תחווה את האני הזה, את הצמצום הזה, מנקודת המבט שלפני כל הדברים. ולא אני... זה הכוונה. כאילו, זה... אני חייב לסביר לך משהו. אנשים, איך זה עובד בעולם? זה קשה להבין את זה, ולקח לי המון זמן עד שהבנתי מה אני מחפש בכלל. תבינו, גם להבין מה אתה מחפש, זה דבר גדול. אבל הנושא פשוט, בן אדם כאילו קם בבוקר, והחיים שלו הם מהאני והחוצה. כאילו, אני, כאילו זה הכי עמוק שהוא מסוגל לחשוב. ועכשיו, כאילו, לא, כאילו, הכי עמוק שהוא מסוגל לדמיין אותו זה את עצמו. כאילו, הדבר הכי מטאפיזי שהוא מסוגל לדמיין זה את עצמו. אני, כאילו, משהו בלתי מוגדר, בלה בלה. אז הוא אומר, אני... ועכשיו, רוצה את זה, לא רוצה את זה, חושב, עושה, הולך, מאמין. כאילו, כל הדברים נמצאים אחרי האני. יש אותי, ואחר כך יש את כל... וכל הדברים מחוצה לי. אני רואה שולחן, אני רוצה, אני הולך, הכל זה נמצא בחוץ. הכל נמצא בחוץ, אני נמצא בפנים, מה יש בפנים? כלום, האני זה הראשון. כלומר, אני חושב משמע אני קיים, ומשם הכל מתחיל. ואז אני רוצה, ואני חושב, אני הולך, אוקיי? פה מדובר על משהו שהוא נמצא לפני האני. שם הם נתקעים. שם נתקע שם, דקארט. כולם נתקעים שם. איך תחפש? מה אתה יודע לחפש שם? כן. אבל פה מדובר, כי אלוהים, הוא נמצא לפני האני. זה קשה להבין את זה, כן? אבל כאילו, זה, כאילו, צריך להסתכל פנימה, אבל מה אני אחפש פנימה? איפה, מה אני יכול למצוא שם בכלל? כי כל העולם כולו נמצא מחוץ עליך. כל החושים זה בחוץ. כל המחשבות זה בחוץ. כל מה שאתה יודע, קחי את כל הדברים שאת יודעת. נגיד, תגידו לך, קחי דף, תרשמי את כל מה שאת יודעת. כל מה שאת יודעת נמצא מחוץ עליך. נכון? כל מה שאתה יודע נמצא, כאילו מה אתה יודע לעצמך? כלום. כל מה שאני יודע, שולחן, בית, רכב, אהבה, שמחה, זה הכל אחריי. כאילו, בלי קיומים לא יהיו קיימים. זאת אומרת, אם אני לא הייתי קיים, לא הייתי יכול לאהוב, לא הייתי יכול לשנוא, לא... זה ידיעות שהן אחריך. יש קודם כל את קיומך, ואחר כך את כל השאר שהוא חיצוני לך. כן, אבל אף אחד לא יודע, רגע, ומה היה לפניי? כאילו, ואני מי אני? כאילו, מה, איך אני הגעתי לפה? כאילו, איך אני נוצרתי בתוך המציאות הזאת? ורבי נחמן בסיפור על הקבצנים אמר, אני זוכר את מה שהייתי לפני שהייתי. עכשיו, לפני שהייתי, לא הכוונה לפני שהיית בגוף, כי זה אין איזה משמעות. הכוונה מה היית לפני שהיית תודעתי, מה היה לפני התודעה. שזה הכוונה חוויית האלוהים. זה הכוונה להסתכל על עצמך דרך העיניים של אלוהים.
מה זה אומר פרקטית? זה אומר שבן אדם צריך להסתכל אל תוכו, להבין שהתשובה נמצאת בפנים, לא בחוץ, היא לא נמצאת בשום מקום בחוץ. בתוכך פירושו להבין מי אתה, מה אתה. זהו, זה הכל. תנסה להבין מי אתה בכלל, מה אתה, מה זה אני, מה זה אומר. זה הדבר הכי, אתה יכול לשאול, למה אני, מה אני, איך אני, זה בסדר, כי אתה שואל פנימה. אבל זה לא נמצא בחוץ, כאילו תקלטו על הדבר הזה, כאילו סוג של אבסורד, כי כל מה שאתה יודע נמצא מחוץ עליך, אתה לא יודע מה קורה בתוכך. וכמו אנחנו יודעים רק מה קורה אחרי הבריאה, אנחנו לא יודעים מה לפני המפץ הגדול. כי אתה לא יודע שום דבר על מה שקורה לפני, על הפרספקטיבה העליונה יותר. כמו אני נגיד שחולם חלום, אבל הוא לא יודע משהו בתוך חלום, הוא לא מצליח להסתכל על זה בחוץ. נגיד חלום, נוח לאדם לא להתעסק עם זה, עד שלא נוח לו. זה עצוב, אבל זה שמח למי שטוב לו. תבין, מי שטוב לו, זה טוב לו שזה ככה. נכון. למה זה טוב לו שזה ככה? איך אני יודע? כטוב. לא, אבל לא, זה טוב לו שזה ככה, שלא מבינים את זה. כמוני דוגמה, כי אז יש לו עוד אינטראקציה. נגיד ככה את אלוהים לדוגמה, הוא יכול בשנייה, הסברתי לו פעם קודם, יכול בשנייה לעשות שתבין, אבל הוא לא עושה שתבין. אבל הוא אלוהים, אז לא אכפת לו שאתה לא מבין. אתה כבן אדם נדפק, אתה אומר, הלוואי שאני אבין. אבל אם היית אלוהים, היית אומר, הלוואי שהוא לא יבין. איך אני יודע שאלוהים רוצה שלא תבין? כעובדה שאתה לא מבין. זאת אומרת, מי שבאמת טוב לו כמו אלוהים, רוצה שלא תבין. עובדה שהוא. הצד שלי הוא גם רוצה שתבין, אז הוא גם עושה את אינטראקציה איתך, הוא נותן לך כן להבין כל פעם קצת. יש בזה כל מיני פרספקטיבות, אבל מה אני אגיד שהבעיה נמצא רק מהצד של אלה שלא מבינים. אבל זה תהליך? זה לא תהליך. כי שאלתי אם זה תהליך, אז אמרנו, זה לא תהליך. אני חייב להסביר את העניין. בתורה, כף א', בהתחלה שלה, מה שכתוב פה, זה שיש שני סוגים של שכל. יש שכל שבא לאדם. אתה רוצה להסתכל שנייה בהתחלה של כף א', רגע נחזור ליוד ח'. באות א', כף א', אות א'. מי שרוצה? לא, כתיב, אחור תקרא אתה. תראה לו בספר. תורה כף א'. כתיב, אחור וקדם צרטני. וקדם צרטני. כי יש שכל שאדם משיג אותו על ידי קדמות רבות. הקדמות רבות. והשכל הזה מכונה בשם אחור. ויש שכל שבא לאדם בלא שום הקדמה, אלא על ידי שפע אלוקי. וזה מכונה בשם קדם, בשם פנים. אוקיי, עכשיו תדלק כמה שורות, ותקרא נמצא על ידי שפע אלוקי. נמצא על ידי שפע אלוקי, שהשכל נשפע לאדם במהירות, שאין צריך להשתמש בשום הקדמה. על ידי זאת המהירות שלהבת, הלב עולה תמיד מאליה. שזה הדבר המיוחל, כולם רוצים להגיע למצב שהם יהיו מאושרים בלי להתאמץ. שלהבת הלב עולה תמיד מאליה. מה כבר? רבי נחמן אומר, יש שני סוגים של שכל. יש שכל שזה תהליך להשיג אותו, זה נקרא שכל שבא על ידי הקדמות. עוד הקדמה ועוד הקדמה, וזה תהליכים. אבל זה לא נותן לך כלום, כי אתה כל הזמן בתהליכים. אבל יש שכל שרבי נחמן אומר, שנשפע, שבא לאדם בלא שום הקדמה. שהוא בשיא המהירות והוא תמיד תופס. ובסוף הסיפורי המעשיות, רבי נחמן אומר שאתה בפחות מרגע מבין אותו. זה לא תהליך. אם היית באמת רוצה, היית מקבלת בפחות מרגע. ואני יודע שקשה להבין את המושג פחות מרגע, כי מה זאת אומרת, פחות מרגע. היא תרצה, היא תקבל. מה זה פחות מרגע? פחות מרגע פירושו היא תבין שזה כל הזמן היה לה. זה קשה להבין את זה. מה זאת אומרת, היא תקבל את זה פחות מרגע? מה הדגש שהיא תקבל את זה בפחות מרגע? הכוונה היא שהיא לא תחווה שלא היה לה את זה. אם באמת תרצה, אתה תגיע לכזאת חוויה שאת כבר לא תחווי שלא חווית את זה קודם. את תחווי שתמיד היה לך את זה. כאילו, ואז זה נקרא פחות מרגע. כאילו זה לקח לך זמן להבין שתמיד היה לך את זה. שאת כבר שם. תבין? לכן זה נקרא פחות מרגע. עכשיו שאלתי אם זה תהליך, זה לא תהליך. תהליך לא מועיל. אני יכול להגיד לך שתהליך עוזר, אבל זה לא תהליך. אז למה באים ושומעים אותך?
כי את בתהליך, אבל אני מסביר לך שבסוף זה לא אמור להיות תהליך. זה עניין של החלטה. אם היית מחליטה, אני רוצה להבין את עצמי, טיק טק, היא מבינה את עצמך. ואם ממש היית רוצה להבין את עצמך, אז ממש היית מבינה את עצמך. זה לא עניין של טוב. אז זה תהליך, אז בוא נעשה עכשיו שבוע מדיטציה, בוא נעשה שזה לא, זה סתם. זה פונקציה של רצון אבל. נכון. כמה פלסטיק רוצה? יכול שתרצה יותר. יהיה לך רצון אינסופי, תקבל אינסופי. שלום, אני מחייך, מי יודע? כי אני אשמח שתתקי בתהליך, בפרספקטיבה מסוימת. כזה יש לנו תהליך, יש הרצאה, אפשר לעשות דברים מעניינים. אם טיק טק תביני, אז אם כולם, טוב, יאללה, הבנו, נגמר, אז מה נעשה? אנחנו נמצא מה לעשות, כן? יש הרבה דברים מה לעשות, אבל אף על פי כן, יש גם דבר חיובי בכך שזה תהליך, יש תהליך וזה, אבל שאלה באיזה צד אתה של התהליך. אבל מהצד שלך, אם היית מחליטה בהחלטה נחושה, שאינה משתמעת לשתי פנים, שאת רוצה להבין מי את, מה את, למה את חיה, מה הסיבה, ולא מעניין אותך שום דבר מלבד להבין את זה, היית מבינה את זה. ואז אחר כך את נמצאת בעולם הבא, בגן עדן, מה שאת רוצה, אחר כך כל המגרש לרשותך. שחקי, שעשוי. מה שבא לך, רוצה פה, רוצה מה שבא לך. זה הכל תלוי בזה, לא בשום דבר אחר, זה לא פונקציה של זמן, ולא שום סיפור אחר. זה תלוי באמת, במילה אמת. או שאתה באמת רוצה ואתה מקבל, או שאתה לא באמת רוצה ואתה נתקע עם התהליך. זה הכל. אני אומר לך דברים כהווייתם. זהו, עכשיו, באידיאל או לא באידיאל, שכולם יוצאו את זה. אבל בפועל רוצים את זה רק אחרי שראה לך מספיק. כן, זהו, זה. אבל אני מסביר, אז מה היתרון? שלפחות שיהיה לך רע מספיק, לפחות ידע מה אתה צריך לחפש. לפחות ידע מה אתה צריך לחפש. למרות שזה גם טיפשי, כי בתכלס, בסך הכל, אל תשקר את עצמך. כאילו, אל תגיד דבר שאתה לא בטוח, בוא נגיד. כי מה רבי נחמן כותב פה בתורה כף א', איך להגיע לבחינה הזאת של שפע אלוקי? על ידי שיקדש פיו וחותמו ועיניו ואוזניו, ואז ממילא יהיה לך. ורבי נחמן מסביר פה, נגיד לגבי הדיבור, שלא הוציא דבר שקר מפיו. רק אל תשקר את עצמך. משהו שאתה לא בטוח בו, אל תגיד אני בטוח בו. משהו שאתה לא יודע, אל תגיד אני יודע. אתה יכול לשקר מישהו אחר ועדיין להיות אמיתי עם עצמך? אז בוא נסביר את הנקודה הזאת. שני אנשים, נגיד עכשיו, נגיד בינם עיוור. נגיד עכשיו ניקח בינם עיוור, בינם שרואה. שני מצאים בחדר. בחדר הזה יש אור. יש פה אור דולק? אור דולק. נגיד עכשיו היה בן אדם עיוור, והיינו שואלים אותי אם יש אור. ונגיד הוא אומר שאין אור. הוא שיקר? לא. לא, בסדר, שנייה, לא שיקר, ברור, אנחנו פתאום הוא שיקר, הוא לא ראה שיש אור. שיקר מבחינת המציאות, ברור שהוא שיקר. אתה קראת את הטקסט? עשיתי את זה פרק מיוחד, אז תרכסו טוב טוב. עכשיו יש פה אור, נכון? עכשיו נגיד שבן אדם יבוא ויגיד אין פה אור, מה הוא נקרא? והוא רואה את האור, הוא אומר אין אור, מה הוא נקרא? נקרא שקרן, מסכימים על זה? נכון? שהבן אדם עיוור שיגיד אין פה, מה הוא נקרא? טועה! טועה, נכון? מי פחות חמור? מי יותר חמור? ההוא, השקרן. השקרן יותר חמור. כן, עכשיו אתם מבינים למה אתם סובלים? כי המוח עקום. למה המוח עקום? קודם כל, מי אומר שאני צודק? המציאות. וגם אם אני טועה, זה החוקיות של המציאות. בוא נניח שכל מה שאומר עכשיו זה טעות, זה החוקיות של המציאות. אוקיי. הדבר האחרון שאכפת למציאות, זה למה שיקרת. אכפת לה ששיקרת, אבל את מי שיקרת? את עצמך. מי יותר אמיתי? מי יותר אמיתי? מי יותר מחובר לאמת? צריך לגזות טוב טוב, מי יותר? בן אדם שרואה אור ואומר אין אור, הוא באמת חווה שאין אור? לא, פשוט לא יודע אם יש אור או אין. בן אדם שרואה אור, בן אדם שרואה את האור, אדם שרואה את האור, הוא חווה אור, נכון? והוא אומר אין אור. הוא יודע שהוא משקר? ברור. משקר אומר, הוא רואה את האור, אומר אין אור. שנייה. עד כמה הוא רחוק מהאמת? קצת. כי בתוכו הוא יודע שיש אור, הוא רואה את האור, אומר אין אור. אוקיי. אז הוא לא באמת שקרן. הוא לא באמת שקרן. בחיצוני הוא שקרן, אבל את עצמו הוא לא משקר, הוא יודע שיש אור. נכון. אבל ההוא העיוור, הוא באמת חושב שאין אור. הוא שקרן אמיתי. זה מעניין. זה מעניין. ברור שזה מעניין, עכשיו תקלטו. ידיעת החוק, אי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש של ידי. אתה תקלוט, המציאות לא אכפת למה קרה איתך בחיצוני.
אתה יכול להיות היטלר, יכול להיות הבבסלי, זה לא משנה. אכפת למה הבנת. אם הבנת שזה אחד, הסתדרת. לא הבנת שזה אחד, נדפקת. לא אכפת ללמה, לא לימדו אותי, לא היה לי הזדמנות, קשיים משפחתיים, לא אכפת לה. יונגי. אה? יונגי. זאת אומרת, ההסתכלות היא רק פנים. לא, יש חוק, יש חוק אחד. מה ידעת? מה ידעת? האם ידעת את האמת שזה אחד, כן או לא? זו השאלה היחידה. עכשיו, אם ידעת שזה אחד, הוא ידע שהאור דולק, אז הוא לא באמת שיקר. הוא שיקר רק בחיצוני. בחיצוני זה לא נכון. הוא שיקר, אבל לא באמת. הוא לא שקרן אמיתי. כי בתוכו הוא יודע את האמת. אלוהים גם הוא שקרן. למה הוא שקרן? כי הוא משקר אותך בנפרדות. הוא אומר, הנה זה פה וזה שם. הוא משקר אותך, כי זה אותו דבר, אבל הוא משקר אותך. הוא בכלל חושב, הוא בכלל זה אותו במקום, באותו מקום. אז כל המציאות הזאת זה שקר. כי הוא משקרת אותך. ימין, אני... שמאל, תוצאה, סיבה, זה הכל שקרים. אבל המציאות לא אכפת לה, כי היא בתוכה חובי יש את האחדות. אבל בן אדם עיוור. אני אתן לכם דוגמה. נגיד, מי יותר... לא יודע אם הדוגמה הזאת תהיה טובה, אבל פה נגיד דוגמה, נגיד בן אדם שרואה אריה. הוא משקר ואומר אין אריה. ובן אדם עיוור שלא רואה את האריה ואומר אין אריה. מי יותר, יש לו יותר סיכוי שיפגע מהאריה? העיוור, כי הוא באמת משקר את עצמו, הוא באמת לא רואה את האריה, הוא באמת חושב שאין אריה. אם האריה יבוא לפה, הוא יברח, והוא לא יברח. נכון, כי הוא שמשקר שאין אריה, הוא יודע את האמת שיש אריה. ואם הוא יעמוד מול האריה, אז הוא יברח. כאילו הוא משקר אותך במשחק, בזה, אבל הוא לא באמת חושב שאין אריה, הוא רואה את האריה. זאת אומרת, הוא משקר אותך שיש נפרדות. אבל כשנפרדות מציקה לו, אז הוא יודע את האמת שאין נפרדות. אתה יודע מה זה מזכיר לי? רגע, שנייה, אבל הוא שלא רואה את הנפרדות, הוא באמת חושב שיש נפרדות, אז הוא באמת חוטף מכות על הראש. כי הוא לא יודע לברוח מהאריה, כי הוא שקרן אמיתי. אתם תבינו שזה הפוך. מי שטועה בשגגה זה יותר חמור ממי שמשקר במזיד. מי שלא בא לו, שיחפש מציאות חלופית אחרת. זה החוקיות. מי שמשקר במזיד, הוא לא שיקר את עצמו. מי שמשקר, מי שטועה, אומר, מה רק טעיתי? עוד יותר חמור. כי באמת חשבת שזה אמת, השקר שלך. כי שיקרת באמת. העיוור, כשאמר אין אור, הוא באמת התכוון לזה שאין אור. הוא ממש התחבר לשקר. הרואה שאמר אין אור, הוא לא באמת שיקר. הוא אומר, אין אור, אבל בתוכו הוא ידע שיש אור. אז מה אני צריך להגיד העבר לדוגמה בשביל לצאת אמיתי? להגיד לא יודע. זה פשוט. תגיד לא יודע. זהו. זה מזכיר. ועדיף שלא תדע מה יותר קרוב לאמת. לא יודע או יש אור? לא יודע. כי לא יודע, תשאיר בהשתוות, אתה לא יודע. תקלטו. זה שכל הפוך. המציאות לא מעניין אותה כלום. רק דבר אחד. מה אתה יודע? מה אתה יודע? האם אתה יודע שזה אחד, או שאתה לא יודע שזה אחד? זהו. כל השאר, זה לא משנה. מה הבנת? הבנת שזה אחד? לא. עכשיו, אם לא הבנת שזה אחד, לא משנה. קשה לי, זה תהליכים, חכו לי קצת, תראה, הייתי פעם דתי, הייתי פעם חילוני. לא מעניין. זה לא מעניין בכלל. כי לשקר בשגגה זה יותר חמור, כי אז השקר שלך הוא אמיתי, כי אתה באמת חושב שזה רע, וזה עוד יותר חמור. אז אם אני נגיד חופר בתוך עצמי, איך אני יכולה להבדיל? כי אני יכולה לשקר. מאוד פשוט. כי אני יכולה לשקר, ואני יכולה... כשאת לא יכולה להבדיל, אז את אומרת, אני לא יכולה להבדיל ואני לא יודעת. אתה מסובך? אתה מסובך? אז למה אני מתקדמת הלאה? לזה שאת אמיתית עם עצמך, ואת אומרת, אני לא יודעת. תעצרי שם. עדיף שתגיד אני לא יודעת, מאשר שתשקרי ותגיד לי כן, תראה, לא מבינה, לא מבינה, אני אשקר את זה, אשקר את זה, לא, לא, לא מבינה, לא מבינה. אבל לאן אדם יכול להתקדם מהלאומי? לחלל החיצון. את תפקידך להצמד לאמת. מה, אם לא תביני שום דבר גם יהיה לך טוב. זה מצוין. אני מסביר לך את החוקיות. אני אסביר לך משהו, אני אסביר לך משהו. בן אדם, יש אתמול, אז אני אספר לכם בסיפור, בסדר? אז סתם, זה חלק מסיפור. אז בסרט ג'ק הסמוראי, שאני ממליץ לכולם לגגל אותו ולראות אותו, זה לא סרט, זה סדרה. זה סיפור רציני, אני אספר בקצרה.
כן, כן, יש בזה הרבה שכל. בכל דבר יש שכל, יש בזה שכל יפה, שזה אחד, לוחם, שהוא נלחם בשד רשע שקוראים לו עקו, השד הרשע, ולפני שהוא מחסל אותו, ממש כאילו לפני שהוא מחסל אותו, היה שם איזה משהו שהוא לא היה מספיק החלטי, במקום לחסל אותו מיד, הוא התחיל לדבר איתו, ואז השד הזה שלח אותו, עשה מכונת זמן ושלח אותו לעתיד. ועכשיו בעתיד, השד הזה כאילו כבר שולט בעולם, ואז יותר קשה לו ללחם בו. עכשיו הוא מנסה לחזור אחורה במכונת זמן כדי לחסל את השד בשורש שלו. כאילו אומר, כי אז הוא היה חלש, אני אחסל אותו שם. בכל מקרה, באחת מהסצנות, יש לו איזה יעלום, שדרכו זה כאילו המכונת זמן, שדרכה הוא יכול לחזור לעבר. שזה הכוונה לחזור למה שהיית לפני שהיית, לחזור לאחדות, להבין את הכל לפני. אבל היעלום הזה, יש לו תנאי. כדי שתצליח להתחבר אליו, אתה חייב להיות אמיתי לגמרי. אתה חייב להיות אמיתי לגמרי. כי אם אתה קצת אמיתי, קצת לא אמיתי, אז היעלום הזה הפך להיות למפלצת, ואז היא נלחמת בך ולא נותנת לך להתקרב. עכשיו, מה זה אומר? כשאת חוקרת, מתבוננת לתוכך, כדי שתבין את המציאות, את צריכה להיות אמיתית. אבל אם את לא יודעת, אז הרבה יותר אמיתי להגיד אני לא יודעת, מאשר לשקר. את צריכה להכין כלי קיבול. זה כמו בן אדם אומר, אני רוצה להיכנס לעולם האמת כשאני שקרן. אתה לא יכול. איך אתה כשקרן יכול להיכנס לעולם האמת? אז תהיה אמיתי ביחס למה שאתה יכול. זאת אומרת, אתה לא יודע, תגיד אני לא יודע. תבין מה, זה דבר מאוד פשוט, כאילו, אנשים סתם מסתבכים, תגיד אני לא יודע. זה לא מורכב כל כך. אבל אנשים נלחצים, מה, אני לא יודע מה אני רוצה, לא יודע מי אני, עוד יותר מלחיצים. אז מה הם עושים? אז משקרים את עצמם, ואז הם סובלים עוד יותר. לא לדעת, זה מפחיד דרך אגב, כי כל החוויות שלך הן אחיזה של ידיעות. אתה יודע משהו, אז אתה נאחז, ואז זה נוצר אתך חוויה, אבל שאתה לא יודע שום דבר, אתה כאילו מרגיש הכי... תלו. מה יהיה, מה זה, כן? אבל אם אתה יודע, זה עוד יותר חמור. אז עדיף, צמד לאמת, אתה לא יודע, תגיד אני לא יודע. אפילו לא כחוט השערה, לא לזגזג, להגיד, אם אתה לא בטוח... אבל צריך לנסות. ההרגשה שלי לפעמים שאני אומר, אני לא יודע, ואני מרגיש את זה, אתה לא מנסה מספיק. תנסה, אבל אם אתה לא מגיע למסקנה מוחלטת, תגיד אני לא יודע. טוב, אז ניסיתי כל כך הרבה זמן, אז כנראה שזה התשובה. מה, אולי, כנראה שהפוך התשובה. מה, איך הגעת? תבין? הבנו את הנקודה, את הבנת את התשובה. אם את לא יודעת, פשוט תגידי לא יודעת. זה יותר פשוט ממה שזה נדמה. עוד שזה נדמה כל כך מסובך, להיות אמיתי. לא, רק תגיד שאתה לא יודע. הבנו? טוב, בוא נקרא זה, אבל... או שנעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך את הטקסט. אז אנחנו המשכנו, אז בתורה י"ח, הוא אומר, אז קודם כל הוא אומר, התכלית של הבריאה זה של שור עולם הבא, ואי אפשר אפילו לקרב את התכלית למחשבות בני אדם. אבל הצדיקים באמת, גם הם יכולים לתפוס במחשבתם תכלית עולם הבא. תעצור. אבל מישהו צדיק באמת, הוא יכול לתפוס במחשבתו תכלית העולם הבא. תבינו, לתפוס במחשבתו זה דבר גדול, כי כל הקושי זה שאתה לא מסוגל לתפוס את זה לתוך המחשבה, כי זה לא מוגדר. התכלית של העולם זה היש והם כישות אחת. מה זה אומר? אני יכול לתפוס את זה. יש, תופסת. אין, אני בקושי תופסת. לתפוס את זה עוד אחד. אבל הצדיק, מישהו צדיק באמת, צדיק באמת, אבל החכם באמת, הוא יכול לתפוס את ה... יכול לתפוס מחשבתו, הוא כאילו יכול להגדיר את זה, הוא כאילו יכול לחוות את זה כדבר מוגדר ולהכניס את זה לתוך המחשבה. אמרנו, זה הצדיק, זה כאילו המצדיק. בסדר, זה לאו דווקא. אתה יכול להגיד את הצדיק זה גם המרשיע. הצדיק זה מי שמרשיע את המציאות. מי שאומר זה טוב וזה רע, הוא צדיק אמיתי. למה? כי אלוהים אומר זה טוב וזה רע, הוא יוצר את הטוב ואת הרע. מישהו שהוא רשע, הוא כל הזמן רוצה להגיד הכל טוב, כי נמאס לו מהעולם, אז הוא רוצה שהכל יהיה טוב. אבל צדיק אמיתי... מה? אבל צדיק אמיתי זה מישהו שאומר, לא, זה טוב, זה רע, בכוונה, רוצה שיהיה רע, רוצה שיהיה טוב. הוא צדיק אמיתי, כי הוא מרשיע את המציאות, אומר, זה טוב, זה רע. אתה יותר צדיק. מי שיודע שהכל טוב, אז הוא יכול להגיד זה טוב וזה רע. מי שלא יודע שהכל טוב, אז הוא ממש רוצה שהכל יהיה טוב. אז הוא רשע, כי הוא לא יודע שהכל טוב.
כי בתוכו הוא לא יודע שזה טוב, אז הוא חייב שזה יהיה בחיצוניות טוב. כן, וכל אחד מישראל, כל אחד ואחד מישראל, לפי שורשו שיש לו בתוך נשמת הצדיק, כן מקבל ממנו גם כן זאת התכלית. ככפי הפרת הכעס ברחמנות, היינו, כשבא אדם מכלל כעס, לא יפעל בכעסו שום אכזריות, ועד רבה, המתיק הכעס ברחמנות, בחינת ברוגז רחם תזכור. כן. זה נעשה. רגע, בוא תעצור שנייה, בוא תעצור. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, התכלית אי אפשר, תדע לך שלכל דבר יש תכלית, והתכלית הסופית של כל הדברים זה שעשוע עולם הבא, ואף אחד לא יכול להבין את זה, רק צדיק אמיתי יכול להבין את זה, אבל כל אחד ואחד, כפי כמה שהוא יותר מחובר לצדיק, כמה שהוא יותר מחובר לשכל הגדול, כך הוא יותר יכול משהו לתפוס מה התכלית, כך הוא חווה את זה יותר. ורבי נחמן אומר, איך נדע מי יכול לתפוס יותר, מי יכול לתפוס פחות? כאילו, במה זה תלוי? כאילו, בן אמר, טוב, איך אני אדע עד כמה אני תופס? רבי נחמן אומר, כפי הפרת הכעס ברחמנות. מה זה נקרא הפרת הכעס ברחמנות? הפרת הכעס ברחמנות. כשיש לך כעס, אתה מפר ומבטל את הכעס הזה באמצעות רחמנות. היינו, כשבא אדם לכלל כעס, לא יפעל שום אכזריות. כשאתה מרגיש שאתה ממש רוצה לכעוס, אל תכעס, אלא תבטל את הכעס באמצעות רחמנות. כאילו, תאהב את הרע. לא תהיה אפתי. זה באמצע, אבל זה כאילו, תפרק את הכעס לרחמנות. ברוגז, רחם תזכור. כשאתה כועס, תרחם. כאילו, תחווה את החמלה, תחווה רחמים על הדבר. עכשיו, אם היינו שואלים בן אדם, מה זה עולם הבא? מה זה גן עדן? מה הוא היה אומר? התגשמות כל רצונותיי, נכון? זה מה זה גן עדן? שיהיה לך כל מה שאתה רוצה. כן. טוב, אז פה רבי נחמן אמר הפוך. אמר, אתה יודע מה הדבר הכי קרוב בעולם לשעשוע עולם הבא? כשמעצבנים אותך ורע לך, ותוך כדי זה אתה לא כועס. זה הכי קרוב. כי אנשים שמדמיינים את גן עדן, הם מדמיינים איזה משהו שהוא מאוד טוב. כן, כן, תודה. אז הוא אומר לך, תודה, אז הוא יכול להגיד לך, אתה רוצה לדמיין את גן עדן? תדמיין את כל השמחות שבעולם בבת אחת. הוא לא אמר לך, אתה רוצה לדמיין משהו ממש טוב? תדמיין שאתה ממש סובל, ותוך כדי זה טוב לך. זה הדבר הכי קרוב להנאה של גן עדן, זה הכי קרוב. זאת אומרת, זה סוג של שינוי. זה משהו משוגרע, כי את הטוב סבבה, אתה קבל יש טוב, אז הכל טוב. כל הקטע זה לאהוב את הרע. לאהוב את הרע זה דרגה הרבה יותר גבוהה מאשר לאהוב את הטוב, כי לאהוב את הטוב כולה. הדרגה הרבה יותר גבוהה זה הדרגה היחידה, כל השאר זה סתם. כי בן אדם שטוב לו, זה לא חוכמה שטוב לו. זה לא אומר כלום, מה זה אומר? בסדר, טוב לו, אין שום עניין. כי הוא בורח מהרע, הוא בורח להנאה. אבל זה בן אדם שטוב לו, כשרע לו, כשטוב לו, זה לא הכוונה שלא אכפת לו. כשטוב לו, זה לא הכוונה שכשרע לו הוא חושב על משהו אחר. כשטוב לו מזה שרע לו. רע לו וטוב לו מזה שרע לו. ולא בגלל שזה מביא לו עולם הבא או איזה שטות. טוב לו מזה עצמו שרע לו. טוב לו מעצם זה שרע לו. זה אומר שהוא חווה את הרע ממקום אחר. מהמקום של אלוהים. זה האינדיקציה היחידה. אין שום אינדיקציה. זה מחווה עצמה, עצמה זרימה מחווה כאילו? לא זרימה. את תגיד לי זרימה, אגיד לא זרימה, כי זרימה זה השתוות. זרימה זה כאילו הוא זורם. הוא ברחמים, הוא ההפך של הכעס, הוא אוהב את הרע. אז מה זה רוגז בכלל? זה לשמה מה שאומרים. זה לשמה. נגיד. אבל זה לא משנה, זה לא משנה מהגדרות. זה לא משנה, שלבין שולי כאילו. בשבילך תבין שכל ההגדרות האלה זרוק אותם לפח. לא, אתה אומר ברצינות. להבין למה הם התכוונו, מה אכפת לך להם התכוונו. זה כל מה שאמרו, זרוק לפח. מה זה משנה בכלל? מה זה רע בכלל? רע זה משהו שאת רוצה שיקרה ואת רוצה לא לרצות אותו בו זמנית. את גם ממש רוצה שהוא יקרה ואת גם ממש רוצה שהוא לא יקרה בו זמנית. אם אתה צריך להבין את זה, אז תחווי את זה ככה. רגע, אין לא חמור פה, לאט לאט. מה זה רע? רע זה משהו שאת ממש רוצה שהוא יקרה, שכל מה שאת רוצה זה שהוא יקרה, אבל גם כל מה שאת רוצה זה לא לרצות את זה שהוא יקרה. לרצות שהוא לא יקרה. בו זמנית את רוצה לשאול. זה הרע, המקום השורשי. זה מה שזה רע. אם תביני את זה, תחווי את זה ככה. אבל תסתכלו על הנקודה, בדימוי.
הדבר הכי קרוב לחוויית הגן עדן העולם הבא, לשעשוע של העולם הבא, זה חוויה אחרת של הרע. עכשיו, רבי נחמן אמר, אני לא רוצה לזלזל באיסורים. אבל אם הייתם יודעים כמה זה טוב, אז חבל שאין עוד איסורים. ולמה? עכשיו, תקלטו את הסיפור, אתם לא קולטים את הסיפור. זה נשמע קצת, אתה יודע, מזוכיסטים קצת. תקלטו את הסיפור, אתם נראה לכם דבר קטן, תקלטו את העניין. כשרה לך קצת, אז אני אסיף עוד יותר. וזה לא מדובר על כשרה לך קצת, זה מדובר על כשממש רע לך. כי כשממש רע לך, אז ממש טוב לך. כי יש מצב שכל כך רע לך, שהרצון שלך מתבטל. מה זה ממש טוב לך? אבל זה ממש השלפות יקרה, זה מה זה? לא. אני... זה מתהפך אצלך, אתה כאילו מפסיק להילחם. כן, כן. אתה כאילו מפסיק להילחם, אז אתה רוצה את הכל. זה כמו אם אתה לא יכול להילחם בהם, אז תצטרף אליהם. זה כאילו כמו שאתה עם המציאות, אתה מנסה להילחם, אני רוצה לשנות. נשמע מאוד, מצב ממש רע, זה כאילו אתה הולך בכביש, כאילו עד כדי כך לא אכפת לך מכלום, שלא אכפת לך שם במוסק, תדרוס אותך. קודם כל, קודם כל, מה, למה זה נשמע כל כך רע? שהמוסק תדרוס. נשמע כל כך רע? מה, כי תמות בסוף. תמות גם ככה. לא, לא, עזבי, זה לא נשמע רע. יש דברים יותר רע, שאתה קם בבוקר לעבוד ואתה לא יודע למה. הוא לפחות, לפעמים שהוא לא יודע למה, אז הוא רוצה שם עשי לדרוס אותו, אבל הוא לפחות כל בוקר קם לעבוד, זה עוד יותר חמור, זה עוד יותר נשמע רע. אתה מתאמץ בשביל זה, אתה מתאמץ כדי לא, כאילו זה עוד יותר רע. לא, אני מדבר, לא דיברתי על זה, אני מדבר על משהו אחר. יש מצב, יש שני סוגים של רע. יש מלא אנשים דאוויניסטיים שאומרים, אנחנו יודעים מה זה רע, אני סבלתי, מכירים כל זה, אני סבלתי, אתה לא יודע כמה סבלתי, סבלתי, כן? יש שני סוגים של רע. יש רע עם סיבה, ויש רע, יש רע עם סיבה. אני עכשיו מסביר להם על שני סוגים של רע. אבל אתה הטוב שבסיפור. אז זה עובד ככה, יש שני סוגים של רע. אני גם הטוב וגם רע. בסדר, עכשיו. עכשיו, יש, אני יכול לעבור לשמה שבאת. עכשיו, יש שני סוגים של רע. יש רע שהוא עם סיבה, ויש רע שהוא בלי סיבה. שהוא הכי רע, ומעליו יש טוב מוחלט. עכשיו אני אסביר לכם את העניין. כל הרע שקורה לאדם בחיים זה רע עם סיבה. כל הרע. כל מישהו, למה רע לך? כי משהו. למה רע לך? כי אין לי את זה. למה רע לך? כי אני רוצה את זה ולא את זה. היה לי ממש ממש, בן אדם אומר, היה לי ממש רע, הייתי בדיכאון. אבל למה? כי לא הלך את מה שרצית. כאילו רצית את זה, לא רצית את זה, אז היה לך רע. כל רע זה מכך שאתה רוצה משהו, לא רוצה משהו, אחר אז רע לך. אוקיי, זה נקרא רע עם סיבה, יש סיבה למה רע לך. נקרא רצוי, אינו מצוי. כן, אבל זה לא רע באמת. רע, בסדר, רע לך. אוקיי, רק כלום. מקסי, אתה אומר, טוב, אולי יהיה לי. לפחות אני אדמיין שיש לי את האור, אז זה כאילו יש לי. יש רע אחר שהוא הרבה יותר רציני. יש רע שבו אתה לא רוצה שום דבר. אתה לא רוצה שום דבר. כאילו, זה מה עכשיו נגיד אלוהים בא לך, אומר לך, מה אתה רוצה? אתה אומר לך, נגיד שרע לך, ואז אלוהים, אלוהים, מה אתה אומר לך? כל מה שאתה רוצה איתך, אתה אומר, אתה לא יכול לעזור לי. זה מצב רציני. אז למה רע? למה רע? למה רע? אם אין לך רצון, זה מעולה. לא, כי אין לך שום דבר שאתה רוצה אותו. כל דבר שיש, אתה לא רוצה אותו. אתה מגיע לך... אז אם אתה לא רוצה, זה גם אין גרוע. אתה כל כך לא, אתה לא רוצה... שמגיע לך, אתה מגיע למצב שאפילו... אתה מגיע למצב, אתה יודע למה רע לך? לא שאתה קיים. כאילו, נגיד לדוגמה, אדם רע לו, נגיד שכואב לו. בסדר, אז אם הוא נרדם, אז לא כואב לו, אז לא רע לו, אוקיי? נגיד שהוא, נגיד אדם ממש רע לו, ואז הוא הולך, הוא חולם חלום, אז הוא בורח לאיזה עולם אחר, ואז לא רע לו. אבל אם אדם מגיע למצב שרע לו מזה שהוא קיים, בעצם זה שהוא קיים בסיבה מספיק טובה שלך רע, לסבול, אז גם שאתה חולם חלום רע לך, כי אתה תמיד קיים, אתה תמיד זוכר שאתה קיים. אז אתה לא יכול לברוח, אין לך לאיפה לברוח. כל זמן שאתה מודע לקיומך, אתה סובל. כאילו, בלי סיבה, אתה לא צריך עוד סיבה למה לסבול. אתה קם בסיבה מספיק טובה לסבול. אתה סובל מעצם שאתה קיים. וזה נקרא, לא, אני לא רוצה עכשיו להגדיר, אולי אני טועה, אבל זה נקרא סוג של סבל טהור. למה? כאילו, כי אתה סובל מעצם השורש של הסבל. זה השורש של הסבל. הסבל בשורשו... כן, זה הסיבה האמיתית שאתה סובל. למה בן אדם סובל? כי הוא קיים. זה הסבל של הנפרדות.
כן. אבל אני אסביר לך מה הכוונה. תסתכלי, למה בן אדם סובל? נגיד בן אדם מתעללים בו, הוא סובל. אבל למה באמת, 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 באמת הוא סובל? כי הוא קיים כישות נפרדת. זו הסיבה שהוא סובל. עכשיו, כל הזמן שבן אדם חושב שהוא סובל בגלל זה, בגלל זה, אז הוא בדימון שלו אומר, אבל אם יהיה לי אחרת, אני לא אסבול, אסבול פחות. אבל ברגע שהוא מבין למה הוא סובל, אז כל הזמן הוא רואה את הסיבה שהוא סובל. הוא כאילו מבין למה הוא סובל. הוא סובל מעצם זה שהוא קיים. כן, אבל הכי... זה שהוא טועה, אבל הוא סובל מעצם זה שהוא לא מבין את המציאות כמו שהיא. בסדר, נכון. סובל. הוא היה מבין, אז הוא היה מבין שזה אחד. זה הסיבה נכון. למה הוא חושב שהוא קיים כנפרד. נכון. בסדר. אבל הוא לא מבין שהוא קיים... הוא לא מבין את המציאות, ואז הוא לא מבין שזה אחד, ואז הוא חושב שהוא נפרד, ואז הוא סובל. אבל זה הסבל הכי גדול, שאתה כאילו סובל מכל דבר. כי שום דבר בעולם אין בו שלמות. אם אתה מבין את זה, אז אתה סובל תמיד. אוקיי? ואז אם אתה ממשיך להתעמק, אז אתה מקבל את הפוש האחרון, מבין את המציאות, ואז אתה מבין שהכל שלמות, ואז אתה חווה שהכל טוב. אתה כאילו רואה בחוס... אתה מגיע למצב שכל דבר בעיניך הוא חוסר שלמות, כל דבר, ואז זה מתהפך לך שבכל דבר אתה רואה את השלמות, ואז תמיד טוב לך. מבין. בעיקרון, כל דבר הוא חוסר שלמות, כי שום ישות היא לא אינסופית. השולחן הוא לא שאר הדברים. היום זה לא הלילה, הלילה זה לא היום, החורף זה לא הקיץ. אבל... בסוף אתה, אם אתה ממש, ואם אתה, עכשיו, ולמה אתה לא רואה את האחדות? כי אתה אומר, טוב, שבקיץ אני רוצה את החורף, בחורף אני רוצה את הקיץ. כן. אבל כשלא תרצה לא את החורף ולא את הקיץ, אז תקבל את מה שיש מאחוריהם. בן אדם לא מקבל את מה שיש, את האלוהים, את השלמות של המציאות, כי הוא לא רוצה אותה. הוא רוצה להחליף בתי כלא. הוא אומר, אני בחורף, תן לי את הקיץ. כן. תן לי במקום עם זוגיות, תן לי בלי זוגיות, בלי זוגיות, תן לי עם זוגיות. הוא הכל מחליף בתי כלא, אבל הוא לא קולט, כאילו. הוא רוצה רק להחליף את הבעיות של עצמו, הוא רוצה להחליף, תן לו מכה ביד או תן לי מכה בראש, תן לו מכה בראש וגם ברגל. רק מחליף את המכות. בואו שימאס לו לחטוף מכות, אומר, לא רוצה שום מכה, אז הוא יקלוט את מה שיש מחוץ לכל הדברים, שזה השלמות, ואז הוא יחווה את הכל. אתם מבינים? עכשיו, בואו נחזור לענייננו אנו, רגע, עד שלא מגיעים לסבל הנקי הזה, את לא אמורה להגיע אליו, זה עניין של הבנות. אני נותן לך את המעקף, אני כבר נותן לך את העקף. ודאי, גם אם תגיע אליו, זה לא אומר שאת אמורה להיות שם שנה. את יכולה להיות שם גם שלוש דקות, ותיק תק להתקדם קדימה, כי את כבר יודעת את הפתרון. את הבנת? הייתה, שאלה לי לך לגבי. אני נגיד, לקח לי זמן עד שעברתי משלב לשלב. זה לא ברור מאליו, עד שהבנתי שאני סובל כי אני רוצה. כי אני מפחד כי אני רוצה. ואני רוצה כי ככה, וזה כי אני קיים. אבל כאילו, גם הסבל שלך, הוא לא היה סבל, בוא נניח, כל הזמן בסבל, היה גם טוב בסבל שלך. עד שזה הגיע למצב של התמיד. אתה לא יכולת לראות את זה במצב מלא את האחדות. עד שזה הגיע למצב של התמיד, ואז לא היה איפה לברוח, ואז לא היה מה להפסיד, ואז אין לך מה להפסיד, אתה אומר, טוב, בוא נברר מה האמת, כי אין לך פה מה להפסיד, כי אתה אומר, הכל גרוע, טוב, בוא נבדוק מה האמת, כי לפחות נדע, כי לפחות נבין, כאילו, מה לחפש יותר. טוב כבר לא יהיה. אז בוא נבדוק מה קורה כאן. ואז אתה מגלה שהכל בסדר. זה מה שאז הסברתי לך לגבי העניין הזה, שיש נקודות, זה לא חד להיות... בום כזה של הכל. זאת אומרת, אני הרגשתי נקודה כזאת, לדוגמה, באחד התהליכים, שאמרתי לך, שהרגשתי לרגע, זה היה לי, הרגשתי שכאילו, כל העולם פתאום נופל ממני. נשארתי, שאמרתי פתאום לעצמי, לא יודע, ובאמת הרגשתי את זה, הרגשתי שהקרקע נשמטת ממני לרגע. חשבתי שאני לא יודע, אני לא יודע. נרחף בחלל. הבאתי את עצמי לגמרי, ואחרי 10 שניות זה חזר לי, באתי עם איזו תובנה, ואז זה יצא לי כזה. אבל זה המקום הזה, הוא מקום מאוד מפחיד, לא ספק. לא, הוא מפחיד כי הוא לא מוכר לך. כי לא מוכר. לא צריך לפחד מה... אתה לא מפחד מה לא מוכר? אני בשאיפה, זה לא... אז בסדר, אז אתה רואה, זה לא כל כך, כולם בשאיפה, זה לא כל כך זה. לא אמרתי שהגענו לשלמות עדיין. אם אתה מבין את המציאות כמו שלא... כן, אנחנו כולם מסכימים שלא צריך. אף אחד לא אמר צריך לפחד מה לא מוכר, אבל... אבל
אם אתה מגיע באמת לחוות המציאות כאחד במלואו, אתה לא צריך לפחד מכלום. עכשיו בוא נעשה הפוך. למה צריך לפחד מהלא מוכר? אתה צריך לעשות הפוך, נכון? נכון. כי החיים האלה הם לא מוכרים. מוכר לך, אתה יודע למה אתה חי, אתה יודע מה הסיבה, אתה לא יודע. אם אתה לא מפחד מהלא מוכר, אז אוכלים אותך זאבים. אם בן אדם, דרך אגב, נגיד בעלי חיים, כשהם קטנים הם לא מפחדים מהלא מוכר. הם עושים ניסויים, נגיד ציפור, נגיד עורבים קטנים. נגיד תביא להם מלא דברים לאכול, הם ינסו לאכול, אבל בגיל גדול, אם תביא להם משהו, הם כבר לא יבדקו אם הוא אכיל או לא אכיל. כי הם אומרים, לא, פעם בדקנו, זה לא מוכר, כאילו זה לא מוכר לנו, אוקיי? עכשיו נגיד שבן אדם הולך ביער, אם הוא לא מפחד מהלא מוכר, יטרפו אותו זאבים. נכון, אתה צריך לפחד מהלא מוכר. עד שאתה לא בטוח שזה טוב, מה אתה כל כך רץ לזה? יש צד לכל זה, והעולם הזה הוא מאוד לא מוכר. אבל לפעמים אתה מפחד מהעוד יותר לא מוכר. אבל בתוכך אתה עוד יותר סובל, כי אתה רוצה לדעת את זה, כן, זה פנימיות כזאת. אוקיי, בכל מקרה, מה הבנו כאן? מה רבי נחמן אמר? אמר, כשבא אדם נכלל כעס, לא יפעל בכעסו שום אכזריות. כן, הבנו, הדבר שהכי קרוב לשעשוע העולם הבא, זה כשממש רע לך, ואתה טוב, ואתה נהנה מזה. אני מדגיש את המילה נהנה, כי כולם אומרים, לא אכפת לך, אתה מכיל את זה, כל שאר הסיסמאות. אני רואה לך רוצה את זה, כי יש מישהו הרי שרוצה, הרי בכל המציאות הזה יש הרי מישהו שרוצה שיהיה לך רע. שכל מה שהוא רוצה זה שיהיה לך רע מהמציאות. אתה רוצה אחרת, אתה עושה אחרת. ולחוות את זה דרך נקודת המבט של המציאות, זה נקרא חוויית האלוהים. שאתה באמת חווה שזה הכל התגלמות רצונך. הבנו? ועל ידי זה, כן, תמשיך. ועל ידי זה נעשה עטרה על האנשים. כן, תמשיך, תמשיך. הבורחים מכבוד ושררה ועושים עצמם כשיריים. וכשמתעטרים בעטרה של רחמנות, בבחינות, המעטרני... המעטרי חסד ורחמים. חסד ורחמים. אזי מקבל? אזי מקבל את הכבוד והשררה בעל כרוכם, וזה בחינות עטרת צבי לשאר עמו. שם. למי שמשים עצמו כשיריים. כי זה שהצדיק בורח מהשררה... רגע, רגע, תמתין, תמתין. את הבנת את הכל? היית צריך לעצור אחרי משפט, מה אתה כבר רצה להפסקה הבאה? תסתכלו מה אמר. אמר, ועל ידי זה... אמר, ועל ידי זה נעשה התרה לענבים. הבורחים מהכבוד ומסרה ועושים עצם כשיריים. זה גם כן, זה קונספט הפוך למה שקורה בעולם. אוקיי, זה קונספט הפוך. כי בעולם, כל המהות של העולם זה לרדוף אחר הכבוד. מה זה נקרא כבוד? למילוי רצונך. כל המהות של העולם זה שהאדם רודף אחרי מילוי רצונו. וכל המהות, מה אתה עושה 24 שנה? מנסה למלא את רצונך. נקרא לרדוף אחר כבוד, אחר מילוי רצונך. אבל זה בעייתי, זה לא... זה מה שאנחנו מדברים שזה בעייתי. ברור, אני עושה מה שהוא אומר. זה בדיוק מה שהוא אומר. הוא אומר, אבל על ידי זה, אם אתה זוכה לשכל הזה של הפרת הכעס ברחמים, אז... נעשה התרה לענבים, אז אתה מקבל כתר, מה זה נקרא התרה לענבים? התרה כוונה כתר לענבים. מישהו שיש לו ענבה, הוא מקבל את הכתר. תבינו, זה הכל הפוך כאן, כל החוקיות היא הפוכה. עכשיו, הבורחים מכבוד ושררה, ועושים עצמם כשיריים, בן אדם בורח, אומר, לא רוצה שיקרה את מה שאני רוצה, לא רוצה שיקרה מה שאני רוצה, אין לי רצון, לא יודע, לא יודע, לא מבין, כאילו, כמובן צריך להיות אמיתי. וכשנתעטרים בהתרה של רחמנות, בבחינות המטרחי חסד ורחמים, זאת אומרת, כשבן אדם קורא לו דבר רע, והוא מצליח להביא את עצמו, שהשאלה תמיד זה איך להצליח להביא את עצמו, אבל רגע שהוא מצליח להביא את עצמו למצב, שכשקורא לו דבר רע, אז הוא הופך את עצמו לשיריים, אומר, אני אפס, אין לי שום רצון, אני לא רוצה שום דבר, אם הוא באמת חווה את זה? מה הפירוש של שיריים? שיריים הכוונה שעריות. שיריים, פסולת, אני פסולת, מי אני סתם פסולת בין גלקטית, אני כלום, אני חוצן, אני שום משמעות, זה. אוקיי, אם הוא מצליח באמת לחוות את זה, אז מקבלים את הכבוד והשררה בעל כורחם. אתה קולט את הקטע? בעל כורחך קורה את מה שאתה רוצה. אתה בעל כורחך הופך להיות אלוהים, אתה ממש לא רוצה את זה, אבל בעל כורחם אתה עכשיו תהפוך להיות אלוהים.
מקבלים את הכבוד והשררה בעל כורחם. כמו שמישהו רודפים אחריו וממליכים אותו להיות מלך. והוא לא רוצה, אבל אתה מכריחים אותך להיות מלך. כאילו, מה זה נקרא בעל כורחם? הכוונה שאתה לא צריך להתאמץ לחוות שזה רצונך. זה כאילו ויתור, ויתור על הכל. עכשיו אתה תסביר לה. אם ויתרת... רק תוסיף את המילה באמת תמיד. תראה, כי המילה באמת היא מאוד חשובה. אם ויתרת באמת, שאת כל כולך ויתרת באמת ולא כאילו, ובאמת כל כולך מתהווה בוויתור הזה, על הכל, אז אתה בעצם... גם בלי שתתכוון, תקבל את ה... גם אם ממש תרצה שיקרה נגד רצונך, אתה לא יכול. נדפקת, זה מה שאמרתי לך בתך, אתה נדפקת, אתה לא יכול לסבול יותר. כל מה שאתה קורא זה רצונך. אתה לא באמת מוותר. עד רבה, אתה רוצה, אתה אומר, אני רוצה את כל הקופה, ואם תרצה את כל הקופה, אז תקבל אותה. מה זה נקרא לקבל את כל הקופה? לקבל את כל הקופה שתמיד יהיה כרצונך. מה זה נקרא לוותר? איך אפשר לוותר? לוותר בראשו לא לרצות, איך אפשר לוותר? למה שאני אוותר? ההבנה... תגרום לך לוותר. אתה יכול לוותר בלי לוותר? אתה יכול לדוגמה להגיד בתודעה שלך לשנות, אתה אומר אני ויתרתי לדוגמה, יש לו... אתה לא יכול לוותר, כעיקרון, רק זה, הכל אמור לקרות מעצמו. או שהבנת, ואז הוויתור קורה מעצמו, ואז אתה אלוהים, או שאתה זה. לא, אני... אתה יכול לנסות לוותר. כן, אבל זה בעיה. על לנסות לוותר, שנייה, על לנסות לוותר, יביא אותך להתבוננות הפנימית, למה אתה לא מוותר. אם בן אדם מחליט, מעכשיו, כל מה שקורה לי רע, אני רוצה לאהוב את זה. מציב את זה כאתגר. מה שזה יגרום לו, זה שהאתגר הזה יהיה קונפליקט שיעזור לו להתבונן לתוכו, למה הוא לא באמת רוצה את המציאות. ואז בסוף הוא יבין את הכל, ואז בסוף הוא יראה שהכל זה בכלל כרצונו. לא, אני מדבר דוגמה, סתם דוגמה. בן אדם, יש לו עוד. סתם דוגמה. הוא מפחד שהוא... טוב, אני חייב עוד לחדד. לוותר זה לא לוותר כמו שהיא רמת חלה. אתה אמור לוותר, אבל ברמה שאתה כל כך מוותר עד שאתה רוצה את זה. זה לא, זה לא שלא אכפת לך, לא, אתה רוצה את זה. לא, זה התהליך שאחרי שאתה רוצה את זה. מה, אתה רוצה לוותר? כאילו, אתה ממש רוצה... לא, אתה צריך להגיע לכזאת רמת ויתור גדולה שזה כאילו ההפך של הוויתור. כאילו ההפך של הדחייה. כאילו זה לא רק לוותר. זה לא אכפת לי, אני רוצה את זה. אתה רוצה לוותר? לא, אתה רוצה את הדבר. אתה רוצה את הדבר. שאתה כאילו לא צריך לוותר. אתה לא צריך לוותר. ויתור זה שאתה אומר זה טוב, זה רע, אתה צריך לוותר. אבל כשאתה רוצה את זה, אתה לא צריך לוותר. תגיע למצב שאתה לא צריך לוותר. אבל זה רק אחרי רע. נגיד שכשקורה לך משהו ממש רע, אתה לא צריך לוותר, להתפשר על המציאות. אני לא רוצה, זה מה שאני רוצה. למה? כי אתה אלוהים, זה מה שאתה רוצה. לא, אני מדבר על התהליך שלפני. לפני זה סבל ובלבולי מוח. אין לפני, זה בסוף. תהיה אמיתי, תגיע לזה. לא, חבל, לפני, מה זה לפני? מה יש לפני? לפני זה עבודה בעיניים, עד שנמאס לך, אתה אומר לעצמך את האמת ואתה מגיע לזה. זהו, אין לפני, עזוב, כל לפני. זה נשמע? מה זה משנה? זה הכל שטויות. או שאתה רוצה את האמת ואתה מבין אותה, או שאתה סובל. זהו, אין פה משחק. אתה בסדר? אתה חי? אני אומר את דברים כאווה איתם, פשוט חבל לבלבל את המוח. סער, סער, אני מסביר את דברים כאווה איתם. עכשיו, אז רבי נחמן אומר, מקבלים את הכבוד והשררה בעל כורחם, וזה מבחינת עטרת צבי לשאר עמו למי שמשים עצמו כשיריים. אם תצליח לחוות שאתה כלום, אז תקבל את הכבוד של המלך, אז תהפוך להיות המלך. עכשיו, אתה תדפדף שנייה אחת לתורה ו', ותקרא שם את ההתחלה, אחר כך נמשיך פה, אבל תקרא בתורה ו' פסקה, את ההתחלה שלה. ויאמר? כן, כי צריך... כי צריך כל אדם למעט בכבודו עצמו ולהרבות בכבוד המקום, כי מי שרודף אחר הכבוד אינו זוכה לכבוד האלוקים, אלא לכבוד של מלכים, שנאמר בו, כבוד מלכים חקור דבר, והכל חוקרים אחריו ושואלים, מי הוא זה ואיזה הוא, שחולקים לו כבוד הזה, וחולקים עליו שאומרים שאינו ראוי לכבוד הזה. אבל, מי שבורח מן הכבוד, שממעט בכבוד עצמו ומרבה בכבוד המקום, אזי הוא זוכה לכבוד אלוהים,
ואז אין בני אדם חוקרים את כבודו, אם הוא ראוי, אם לאו, ועליו נאמר, כבוד אלוהים מסתר דבר, כי אסור לחקור על הכבוד הזה. תקרא את הפסקה הראשונה של האות ב' ואי אפשר. ואי אפשר לזכות לכבוד הזה, אלא על ידי תשובה. ועיקר התשובה, כשישמע בזיונו, ידום וישתוק, כלית כבוד. זהו, זהו. תשובה, ידום וישתוק, ידום וישתוק. שתיקה זה דבר. לא, אני אדלג עוד פסקה אחת, כי היינו, כי קודם התשובה עדיין אין לו הוויה. כאילו עדיין לא נתהווה בעולם, כי טוב לו שלא נברא משנברא. וכשבא לתאר עצמו, אז הוא מבחינת אהיה, שיהיה לו הוויה בעולם, היינו, אנא זמין למהווה. מה רבי נחמן מסביר? וכו' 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 וכו'. ואז בסוף, בן אדם הופך להיות חיריק, אז שהוא הופך להיות חיריק, אז הוא נעלם, אז הוא נעלם, אז הוא מקבל את הכל. אז זה חיריק, זה הכוונה שאתה הופך להיות הכי קטן, כי הוא הכי קטן, הכי מושפל, הכי חסר יכולת, הכי... נקודה בקושי. כן, כאילו, גם חיריק זה גדול. כאילו, נגדיר לנו, הוא חיריק, אבל הכוונה הכי קטן. עכשיו, מה הכוונה? רבי נחמן אומר, בן אדם צריך למעט בכבוד עצמו ולעבוד בכבוד המקום. תפסיק לחשוב מה אתה רוצה, תתחיל לחשוב מה המציאות רוצה. כי תפסיק לקחת את זה פרסונלי, אני רוצה, אני רוצה, מה אתה רוצה, מה המציאות רוצה? אם עכשיו נגיד קורא לך דבר רע, אז המציאות רוצה שיהיה לך רע, מה אתה כל כך, לא, אני לא רוצה, לא, מה, מי אתה בכלל, מה אתה רוצה, רוצה, אוקיי? אז תמעט בכבוד עצמך ותרבה בכבוד המקום. אתה נמצא בתוך מקום, המלך רוצה ככה, מי אתה שתגיד לו מה לעשות? לא, אני לא רוצה, אני לא רוצה, מה אתה כל כך רע לך במקום, אוקיי? למה? אבל אנחנו נסביר מה הפסיכולוגיה של הדבר. כי מי שרודף אחרי הכבוד, הוא לא זוכה לכבוד אלוהים. רבי נחמן אומר, יש שני סוגים של כבוד. יש כבוד של מלכים, ויש כבוד של אלוהים. מה הכוונה כבוד של מלכים? מלך, כולם מכבדים אותו, אבל מאחורי הגב מדברים עליו. לא רוצים וכו' וכו'. לפעמים, ובני אדם חוקרים, אומרים, רגע, למה מגיע לו כבוד? מי אמר שהוא מלך? אולי הוא מלך לא טוב, אולי נפיל אותו, אולי נמרוד בו וכו'. אבל יש אחד, והמלך גם מפחד, אולי לא יעשו את רצוני, אולי יבגדו בי, אולי ימרדו בי. וגם לא הכל כרצונו, אין מלך שהכל כרצונו. תמיד יש משהו שזה לא רצונו. אבל יש רק ישות אחת, שכל מה שקורה זה תמיד כרצונה. מה זה? אלוהים, כבוד אלוהים. אין שום דבר בעולם שפוגע בכבודו של אלוהים. למה הוא בעל הבית? הוא מחליט מה קורה, אתה לא יכול לעשות דבר בלעדיו, אם אתה מקלל את אלוהים זה הוא רוצה, הכל, אתה מבין למה אני אומר את זה, כי אסור בפרוטוקול לקלל את אלוהים, אבל זה הוא מקלל את עצמו, אתה תגיד לו מה לעשות. אתה לא באמת יכול לפגוע בכבודו של אלוהים, כי הוא המחוקק, הוא עכשיו עושה שהוא יקלל אותו. מה? כמו נגיד שאברהם שבר את הפסלים של אבא שלו, זה אלוהים עכשיו עושה שיהיה פסלים, מה אתה שובר אותם? נכון, אבל השאלה מה הוא חשב, אני לא נגד אברהם. אומר, מהמבט שלו, הוא לא האמין באלוהים, הוא לא הכיר את אלוהים. כי אם אתה מכיר את אלוהים, אז הפסלים זה גם אלוהים. גם אבא שלך שאומר שהפסלים זה אלוהים, זה הם אלוהים. זה העניין. בעצם מה שאתה אומר, שנקרא לזה היקום, מציאות, אלוהות, רוצה בעצם להעמיד אותך במקומך, ולהראות לך כמה אתה קטן, ובעצם כמה אתה גדול. נגיד, כן, במבט מסוים, כן. כאילו שתהיה קטן ואז תבין שאתה גדול, משהו כזה, כאילו, רוצה להגדיל אותך. אל תחשוב שאתה הקטן שאתה, תבין שאתה דבר גדול. עכשיו, אבל... זה כשאתה בא משם, אבל כשאתה בא מפה, הדרך היא להקטין. בן אדם מנסה לאחז, אומר מה טוב בי, מה טוב בי, מה זה, אוקיי? הוא לא קולט שהוא טוב פי אין סוף ממה שהוא חושב שטוב בו. אז איך הסבירו לו שהוא טוב פי אין סוף? וכל בן אדם, נגיד, מלך שנמצא בכלא בטעות, והוא כל הזמן מנסה לשדרג את מצבו בכלא, והוא לא כל שבכלל לא צריך בכלא. אז איך הסבירו לו שהוא לא צריך בכלא? אז מציקים לו בכלא, אז הוא אומר, עזוב, נמאס לי מהכלא, אז הוא חוזר להיות מלך. הבן אדם כל הזמן עסוק באיך להרגיש יותר טוב במשטויות. הוא לא אומר, אני רוצה שתמיד יהיה לי טוב. תמיד יהיה לי טוב. לא מוכן להתפשר על חצי טוב, חצי לא טוב. תמיד יהיה לי טוב, אני רוצה את כל הקופה. אוקיי? עכשיו, בכל מקרה, מה שרבי נחמן אומר, מי שבורף, מי שרודף אחר כבוד, הוא במקסימום שהוא יכול לקבל, שפעם יהיה כרצונו, פעם לא יהיה כרצונו, והוא גם תמיד יפחד לאבד את זה וכו'. שזה נקרא כבוד מלכים. אבל מי שבורף מהכבוד, הוא זוכה לכבוד אלוהים, ואז אף אחד לא שואל, אתה ראוי או לא ראוי לכבוד הזה, כי כבוד הוא שלך, מי ישאל
אם אתה רואי או לא. זה שלך הכבוד. אף אחד אין לו זכות ערעור. ועליו נאמר, כבוד אלוהים, אה? אתה לא, אבל אתה לא אמור לרדוף, אתה לא אמור לברוח. אתה אמור פשוט להיות שם. נכון, אנחנו מדברים על התהליך. בסדר? מהנקודת המבט של מי שרוצה ככה, קורא לו ככה, עניין של הבנה. מי שאומר את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, אז פעם קורה מה שהוא רוצה, פעם לא קורה. מי שאין לו העדפות, אז הוא תמיד קורא את מה שהוא רוצה. ורבי נחמן אומר, ואיך אפשר לזכות לכבוד הזה? על ידי תשובה. מה זה תשובה? מה זה תשובה? אז אם אתה הולך לסמינר של ערכים, אז מחזירים אותך בתשובה. שולחן ערוך, מצוות, זה. מה רבי נחמן אומר? ועיקר התשובה. מה זה תשובה? כשישמע ביזיונו ידום וישתוק. אתה תשובה. אתה רוצה לחזור בתשובה? מה זה נקרא לחזור בתשובה? כשמבזים אותך, ואתה ידום וישתוק, אתה גם שותק, וגם אתה דומם בלב. כאילו, המנוע על מיוט. לא רק שאתה שותק בפה. לא רק שאתה שותק בפה. גם המנוע בפנים שותק. זה נקרא תשובה. ידום וישתוק. האם זה באמת אבל נכון באמת להתנהל ככה? מאוד לא. וזה לא משנה, אנחנו רואים מה הוא מסביר. מסביר את הקונספט. מסביר את הקו חשיבה, אומר, זה נקרא לחזור בתשובה. למה? מה זה קשור? כי רבי נחמן מסביר, קודם שהאדם חזר בתשובה, אין לו הוויה, הוא עוד לא קיים. כאילו עדיין לא נתהווה בעולם, כי נוח, כי טוב לו שלא נברא משנברא. וטוב טוב שלא היית קיים. כאילו, עדיין אין לך בכלל זכות קיום, בכלל חבל שאתה קיים. בן אדם שאומר חבל שאני קיים, זה נכון? באמת חבל שאתה קיים, אוקיי? לא רק זה, אתה גם לא באמת קיים, אין לך הוויה. כי זה כמו נגיד שעכשיו נגיד, את עוצם את העיניים ודמיין את פיל. הפיל קיים? הוא לא באמת קיים. עכשיו, כל אחד ואחד חווה את עצמו, ונגיד שהפיל הזה אומר אני ואני ואני ואני. הוא כלום. כל אחד ואחד שאומר אני, הוא כלום באמת. סתם, יש מישהו שחושב אותך ואתה אומר אני ואני. מה? מי אתה? כלום. אבל כשאתה חוזר בתשוב, ואז לפעמים זה כרצונך, לפעמים לא כרצונך, אבל כשאתה חוזר בתשובה, כשאתה שותק על ידי ההבנה שהכל אחד וכו' וכו', אז אתה הופך להיות אלוהים, ואז אתה קיים. כי אז אתה באמת קיים. ואז יש לך בחירה, ואז אתה חווה שהכל כרצונך, ואז כבר אתה לא צריך לשתוק שקורה נגד רצונך, כי זה תמיד כרצונך. ואז אתה יכול גם לריב עם מישהו בגשמיות, וזה בכלל רצונך לריב איתו, ואתה לא באמת סובל כי טוב לך כשרע לך. נכון? בוא תמשיך בתורה י"ח. כי זה שהצדיק בורח מהשררה והכבוד ואינו רוצה להגיב את העולם, זאת המחשבה בא להם מבחינת הסתרת פני השם, על ידי מיעוט אמונה שיש בישראל. כי לפי רוב הכפירה חס ושלום, כן הסתרת פני השם. ואין רוצה להנהיג. בוא נקצר פה את העניין. בוא, מה שרבי נחמן פה עכשיו מנסה להסביר, לגבי הנושא של שאנשים... שיש פה שני סוגים של ענווה. רבי נחמן אומר, תדע לך שצדיק אמיתי הוא ראוי להנהיג אותך. אבל הרבה פעמים כשאלוהים כועס עליך, אז הצדיק אומר, אני לא ראוי להנהיג אותו, הוא לא ראוי שאני אנהיג אותו. זה בכלל עונש שאתה מקבל. זה שהצדיק האמיתי חושב שהוא לא רוצה להנהיג אותך, זה לא בגלל שהוא לא ראוי להנהיג אותך. זה בגלל שאתה לא מספיק זכאי שהוא ינהיג אותך. כאילו אלוהים שונא אותך, ולכן הוא גורם לצדיק לחשוב שהוא לא יכול לעזור לך. אבל זה אתה השם בזה שהוא לא רוצה לעזור לך. זה לא שהוא באמת לא ראוי. כן? אבל הכי פואנטה פה, זה תקרא באות ג' זה זה, תעבור לאות ג' תקרא, תן לו לקרוא. אני לא, אני סליחה לזה, אני לא יודעת. אתה כאילו מסכים עם מה שנאמר כאן? אני מסכים עם כל מה שנאמר. אתה יכול לשאול שאלה? אנחנו מסבירים קונספט. ואם אתה לא מסכים איתו, תשאל ונסביר אותו. ברור, לא? לא. אנחנו לא עובדי אלילים. אתה יש לך עשה, אתה לא מבין, תגיד, לא מבין. נסביר, עד שתבין. מתחת, מה? כן, תורה מתחת, עוד גיל. לא, כי אני דווקא לא חושב שכל הקונספט הזה, אדם לא צריך לעבור את כל התהליך שהוא מדבר בשביל להגיע למודעות מסוימת.
אתה מבחינתך אל תסתכל על זה כתהליך, תסתכל על זה כעל תיאור עובדתי. מי שחושב ככה חווה ככה, מי שחושב ככה חווה ככה. אתה אומר, הוא אמר שצריך לשמוע בזונו אדום ואשתו, אבל לא צריך. אני מסכים איתך, זה לא פונקציה מעשית. הוא בא ללמד אותך, כאשר ישמע בזונו אדום וישתוק, אז יש לו כבוד אלוהים, כשלא, יש לו כבוד מלאכים. אל תסתכל על זה בתור משהו שצריך לעשות אותו. תסתכל בתור עניין של הבנה. הוא אומר לך, אתה רואה שם, ההוא לא שותק, אז קורה פעם כרצונו, פעם לא כרצונו. אתה רואה את ההוא שותק, בתוכו, אי אפשר באמת לראות, בתוכו. אבל הוא מסביר לך את הקו חשיבה. הוא אומר, תסתכל על עצמך. אם תצליח לשתוק לגמרי, יהיה לך את הכל. זה לא משהו שהוא לך טוב תעשה, בסדר? זה עניין של לתת לך כאילו, באמת, וואלה, אם אני תמיד ארצה, אז אף פעם, אז לא תמיד יהיה כמו מה שאני רוצה. כאילו נותן לך כיווני חשיבה. זה לא משהו שאתה אמור לעשות אותו, אתה אמור להבין אותו, להתבונן בו. לא, אני מסכים שלהתבונן, אבל אני שומר, מה הכוונה שלו אדם חזר בתשובה? שומר אדם בתשובה, כי היה, למה הוא מתכוון תשובה אצלו? אז הוא אומר, מה זה לחזור בתשובה? שתצליח, שכשקורה לך משהו נגד רצונך, שתחיל את זה. זה תשובה אצל, זה לא כל הקונספט של... אבל זה מה שהסבר. לא, ברור, אבל כי הוא בתור יהודי... לא, שחזרה בתשובה... זה בדיוק מה שהוא מסביר, שזה לא זה. זה בדיוק מה שהוא מסביר, שזה לא זה. זה אומר, עיקר התשובה, אתה יודע מה הדבר הכי עיקרי בחזרה בתשובה? שכשקרה לך נגד רצונך, אז תשתוק. זה הדבר הכי חשוב בתשובה. או נגיד שתבין מי אתה, שתשיב את הדבר למקום שממנו הוא נלקח, שתחזור להיות מי שהיית, לדוגמה. תחזור להיות מי שהיית, תשוב בתשובה, תחזור להיות אלוהים. תבין שזה הכל רצונך. תבין שזה הכל רצונך. אבל זה יקרה רק שכולם ישובו. איך אתה יודע? לא כל זה לא נכון, איך אתה יודע? איך אני יודע? אתה היית שם? לא, אז איך אתה יודע? עוד הייתי שם, כן. זה כבר קרה, זה כבר קרה, ואני חזר, הייתי שם. אתה אמרת, זה יקרה שכולם ישובו. מה זה אתה קשור לכולם? נגיד שהיית בן אדם היחיד בעולם, במדבר, אתה יכול לחזור בתשובה בלי תלות בקיר? הנה עוד מלא קירות. מה זה נכון? כן, אבל אני זה לא אחד, אני זה חלק מאחד. אתה צריך לחזור בתשובה, למי שאתה לא חלק. הנה, זה היה לחזור בתשובה. אתה צריך להשיב לעצמך את השכל. להפסיק להגיד אני חלק. מה חלק? אתה אלוהים שנמצא בתוך גוף ושכחת שאתה אלוהים, אתה צריך לזכור את זה. זהו, מה זה עניינך מה אחרים בכלל? לענייני כי הם חלק ממני. גם הקיר חלק ממך. נכון, נכון. אז אתה צריך שגם הקיר... גם הקיר, גם הכל פה חלק ממני. אז גם הקיר צריך עכשיו לחשוב משהו אחר. אז מה לעזור בתשובה? כאילו, מה זאת אומרת עד שכולם ישובו? עד שאתה תבין שכולם בסדר. זה הכוונה. לא, נכון שכולם בסדר, כולם בסדר כמו שהם, אין ספק. אבל אני אומר, כדי שכל התהליך הזה יקרה, שכולם... התהליך הזה קורה, מי צריך שכולם משהו? אתה תדאג לעצמך, מאכפת לך מכולם. אבל כולם זה אני. אז תדאג לעצמך קודם. זאת אומרת, כולם זה אני. אז תחזור אתה, בסדר, תחזיר את כולם. אתה במה זה כולם זה אני? עכשיו מישהו שכואב לו הרגל, אתה באמת מרגיש את זה? כן? כן. לאיזה סיני עכשיו כואב הרגל? אתה יכול להגיד את הפרטים שלו? אני לא יכול להגיד לך. אני חושב שאיתך גם היה את הקטע הזה הרבה קודמת, אני ואחרים. אז תגיד לי מה הוא חושב. היה הרבה הקטע הזה. נכון, היה את הקטע. אם אתה זה כולם, אז תגיד לי מה הוא חושב עכשיו. בסדר. אז אתה זה דרווין, מה זה אתה זה כולם? אתה זה אתה והוא זה הוא. אני לא בא, נכון, כי אני מוגבל בתפיסה שלי. אז תצמד את התפיסה, שאלת את זה לנו. אני לא בא. איך אתה יודע שאתה זה כולם? מה זאת אומרת? כי אם אני זה אחדות... זה רק אתה. אם אני זה אחדות... לא, אתה לא אחדות, אתה רק אתה. אם אני יצור בפני עצמי, זה סיפור אחר. אז אתה, זה הסיפור. אבל אני לא בפני עצמי. אתה בפני עצמי. אני זה כל היקום. לא נכון. כן, נכון. אז תגיד לי מה הסינים עכשיו מדברים. אני לא יכול כי אני מוגבל, כי אני לקוד. מי זה אני? אבל אתה זה הם או לא? יש שני אני. אני זה הם. אז תגיד לי מה... מה זאת אומרת אני זה הם? אם זה הם, אז למה אתה אומר הם? אם זה אתה, למה אתה אומר הם? בסדר, כי אני מתבטא בצורה לא נכונה, אז תתבטא בצורה נכונה. אני מתבטא בצורה מוגבלת, כי אני אדם מוגבל, אני גוף מוגבל. מי זה אני? יש שני אני. אתה כאילו אומר, יש אני שזה רחב, יש אני שהוא קטן יותר, נכון? נכון. אז תדאג לאני הקטן יותר. האני הגדול גם לא צריך להחזיר אף אחד בתשובה, מבחינתו זה בסדר איך שזה.
מבחינת, נכון, מבחינת העני הגדול אני מסכים איתך. הוא לא צריך, הוא לא בא להצעה בכלל, הוא נמצא עכשיו רוב האנשים שלחו סך. השאיפה שלו בסדר, כי העני הקטן זה חלק מכולם, מתי יגיע לכולם, מתי העני הגדול שלי יגיע לשלמות, מתי שהכל, כל העני הקטן הזה במובן מסוים, יתקן. העני הגדול כבר נמצא בשלמות. העני הקטן יגיע לשלמות כשהוא יחווה בשלמות את העני הגדול שהוא כבר בשלמות. נכון, אבל כל עוד העני הקטן הזה מפוצל להרבה עני קטן, אז הוא אף פעם לא יכול להגיע לשלמות הזאת. השלמות זה של הישות הראשונה, ששם הכל אחד. אם אתה חווה את זה, אתה בשלמות. אתה לא חווה את זה, אתה לא בשלמות. זה הכל. לחזור בתשובה פירושו, לחוות את הדברים כפי מה שהם לפני שהם נפרדו אחד מהשני. נכון, לפני שהם נפרדו, מסכים איתך. אוקיי. לחזור למה שהיה לפני, נכון. אבל כרגע אתה מפוצל, אני מפוצל. אני מסכים איתך מהבית אחר, שאתה צריך לחוות שהכל זה אחד, לא רק אתה אחד, אלא הכל זה אחד. נכון. בסדר, אז נסכם לו, אתה רואה, אפשר כל דבר להפוך אותו. רבי נחמן אומר, שאם תחזור בתשובה, אז כולם יחזרו איתך בתשובה. מה הכוונה? אם אתה תבין שאתה אלוהים, אז תבין שכולם צדיקים. אתה לא צריך באמת להחזיר את כולם בתשובה. אתה צריך להחזיר את עצמך בתשובה, להאמין שכל זה מאלוהים, אז גם הם בסדר. אז כולם צדיקים. אז אין איזה חזון... זה החזון. אין החזון. זה החזון, שתבין שכולם צדיקים. עכשיו, בוא תקרא את האות ג' שזה פה דבר רציני ביותר. האות ג' ג' רק לפני שאנחנו סוטים בלעות ג' okay. בסוף התהליך הזה, בסופו של דבר, מה שרבי נחמן אומר, שמי שכל דבר בודק מה התכלית, מה התכלית וכו' וכו', אז בסוף הוא זוכה למה שאמרנו בהתחלה בכל דרך אחד האלו, שבכל דבר הוא חווה את התכלית, שכל דבר שקורה לו הוא חווה את התגשמות כל רצונו, כמו שאלוהים חווה, לא יותר ולא פחות מאלוהים. בסדר? אתה יכול לחוות יותר מאלוהים, אבל כמו אלוהים זה מספיק טוב, אוקיי? שאתה כל דבר חווה שזה כל רצונך. וגם פה יש עוד אלוהים יותר, כי יש לך גם אחדות, שזה מעל. כי גם להגיד שאלוהים חווה שהכל זה התגשמות רצונו, זה גם צמצום של אלוהים. כי זה כאילו אומר שיש לאלוהים רצון, והוא חווה שהוא נפרד מרצונו, והוא חווה שזה התגשמות רצונו. אבל יש אלוהים אחר גדול יותר, כאילו גם בתוך אלוהים עצמו יש תפיסה גדולה יותר, ששם הוא ורצונו ומעשיו, וזה זה הכל אחד. זה אלוהים עוד יותר גדול, שזה לא שייך להגיד מה הוא חווה שם, כי אין שם חוויה או משהו, כן? אבל זה עוד יותר גדול. והכל זה אני? אה? והכל זה אני? והכל זה אחד, ובכלל זה גם אתה, כן. מה בכלל? כי זה גם הנפרד, זה גם הנפרד, וגם הראשון, האלוהים שרוצה את הכל, וגם האלוהים שהוא לפני שרוצה את הכל, וגם האלוהים לפני ההבדל בין הרוצה לתוצאה. לא, הכל זה אני. כן. לא, כשהוא יפריד את זה, לא אהבת את זה. אני לא אהבתי את זה שהוא תולה, לפחות בצורה החיצונית, הוא תולה את העושר שלו בדברים שקורים סביבו. זה שטות. בסדר? זה מה שלא אהבתי. אבל הסברתי לו שאם הוא יתחבר לפנימי, אז באמת הכל אחד ואז באמת הכל בסדר. אם אתה חושב שאתה אחד ואתה לא חווה אחד, אז... נכון, זו הבעיה בדיוק. זה ברגע שאתה להגיע לזה בשלמות ללא ספק, נפטרו לך, נפטר לך. אני יכול להגיד שאני הכל אחד, אני דוגמה להגיד הכל אחד, אבל אני יודע שאני לא חווה את זה כמו. אני יכול לא... נכון. חווה את זה לא הייתי מתעצבן היום, לא הייתי... נכון. ועכשיו לדוגמה אתה משקר. ברור זה שאני משקר. למה אתה משקר? כי אתה את עצמך, לא אותי. אבל למה, מה אתה אומר? אתה אומר... אני לא כזה, אבל אם הייתי כזה, הייתי חווה ככה. מאיפה אתה יודע? נכון, צודק. סתם, למה אתה אומר? למה אתה עובד על עצמך? אתה אומר לעצמך, תקשיב, אני לא דובר סינית, כי אם הייתי דובר סינית, הייתי אומר את זה וזה. מאיפה אתה יודע מה היית עושה מתו דובר סינית? היית פעם דובר סינית? אז איך אתה יודע מה היית עושה מתו דובר סינית? צודק, זה ימונה. וכמו שאתה אגיד, אם הייתי דאג, הייתי עכשיו שוחה ימינה, אבל אתה לא יודע, איפה אתה הולך את זה? שיקה, בסדר? בפרט, שאפילו בשכל שלך, אתה מבין שזה לא נכון. כי גם באחדות אתה יכול לכעוס, זאת אומרת, אם הייתי באחדות, לא הייתי כועס, למה לא הייתי חס? כן, אבל אני מרגיש את ה... איך אתה יודע? הוא לא היה מרגיש את ה... היית מרגיש את ה...
זה משהו שהוא פנימי לפני המרגיש. אתה יכול להרגיש את הכעס, אתה יכול להרגיש את הכעס, וזה משהו יותר פנימי, קשה להבין את זה. זה משהו שהוא לפני התחושה של האני. כשאתה כועס, יש לך שתי חוויות. אתה חווה את קיומך, ואתה חווה את קיומך ככועס, נכון? החוויה של הכעס היא חיצונית ביחס לחוויה של האני. נכון. אתה חווה את עצמך ואתה חווה את הכעס. הכעס יותר רחוק מקיומך, אתה יותר בטוח שאתה קם מאשר שאתה כועס. אני מדבר איתך על משהו שהוא נמצא לפני האני שלך. הוא מכיל הכל. אתה יכול לכעוס, יכול לא לכעוס, מה שאתה רוצה. הוא לא שולל כלום שנמצא אחרי האני. הוא רק עושה לך פילטר שאתה חווה את קיומך והלאה דרך פרספקטיבה אחרת. כן, אבל אני... אבל זה עוד פעם בעיה. ברגע שאתה חווה את קיומך, אז אתה עוד פעם נכנס לעני שלך. זה לא בעיה. זה בעיה איך אתה חווה אותו. אם אתה חווה את העני שלך והלאה וזהו, זה בעיה. כי אצלך נקודת ההתחלה הראשונה זה אני והלאה. אני והרגשות שלי, רצונות שלי, מחשבות שלי. אבל יש נקודה פנימית יותר שהיא לפני האני שלך. שאם אתה איכשהו חווה, אם אתה מצליח להתחבר אליה, אז אתה עדיין חווה את האני שלך, את הרצונות, כפי מה שהם, לא צריך לשנות אותם. אבל אתה חווה אותם בצורה אחרת. אתה כועס אותו דבר, רוצה אותו דבר, הכל אותו דבר, אבל אחרת. אני לא מצליח להבין למה... חוץ מדבר אחד... אני לא מצליח להבין למה אתה אומר שיש לך כעס. ברגע שאתה חווה... למה לא? את הזה, כי אתה משלים עם המציאות כמו שהיא, אז זה לא, לא יכול לבוא לך כעס. למה כי לא? כי גם כעס אתה תהנה ממנו, אתה תרגיש הנאה מלאה מהכעס. אתה לא תוכל... עכשיו אתה אמרת דבר מפוכו. אמרת נכון. מהכעס תרגיש הנאה מלאה. אז למה אתה קורא לזה כעס? אני לא אומר, בשביל זה אני מנסה להגדיר את זה, שהוא להביא את זה להסבר. לא תרגיש את זה ככעס, תרגיש את זה כחלק מהמציאות. אתה לא תוכל, לא, זה לא הנאה וזה לא כעס, אתה, זה המציאות. תשימו לב שהוא עוד פעם מדבר בצורה של ההשתוות. זה חלק מהמציאות, זה לא כעס ולא הנאה. זה עוד פעם הקטע של הלא חם, לא קר. לא, זה לא, אנחנו רוצים שאתה תרגיש שזה הנאה. זה דבר מפוכו, שאתה גם ממש לא רוצה את זה, אבל אתה גם רוצה את זה שאתה לא רוצה את זה. כן, אבל ברגע שאתה חש שזה הנאה, אתה עוד פעם חוזר לעני הקטן שלך. למה? מהעני הגדול אתה חש שזה הנאה. אני כאלוהים רוצה את זה שאליעד לא רוצה את זה ואת זה. אתה הבנת? אני לא... זה הנאה... אתה עוד פעם מוריד את עצמך לדרגה נמוכה יותר. מי רוצה להסביר? אתה רוצה להסביר? סביר לו. הוא טוען שברגע שאני אומר, לא, בוא נסביר את השאלה, קודם כל נראה הבנתי את השאלה, שהוא יודע מה. אתה שומר, ברגע שאומר שאני נהנה מזה, פירושו שאני אומר שזה רצוני, ואז אני עוד פעם מזדהה עם הישות המצומצמת שזה רצונה. נכון? לא, כן. אז תסביר לו מה זה. אתה יודע, המוסר השכל, המתבקש, זה פשוט לבוא יותר מוקדם, כי לפני כן הסברנו שעה שלמה את העניין. זה מוסר השכל מאוד פשוט, כן. אתה יכול לקבל את זה, אבל בכלל המוסר השכל. למרות שזה לא היה עוזר לך, כי אז לא היית מבין דברים אחרים. גם לא מבין דברים אחרים. אף על פי כן עדיף לזה. כן, נו, תסביר. אתה יודע את התשובה? אני חושב, זה הרבה מזה, זה פשוט, אם... תחזור על השאלה. השאלה, אם אתה, אם נניח אני כועס, איך אני חווה את הכעס? זאת אומרת, איך במצב של אחדות אני בכלל חווה שזה כעס? לא, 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 תחדד את השאלה. הוא אמר, אני אמרתי לו, תהנה מזה שאתה כועס. אל תהיה סתם בלא אכפת לי, תהנה מזה שאתה כועס. הוא אומר, רגע, אם אתה נהנה מזה שאתה כועס, זה אומר שאתה חווה שזה התגשמות רצונך. ואם זה התגשמות רצונך, אז אתה עוד פעם ישות מצומצמת עם רצונות. אוקיי, אבל זה עדיין... אז מה התשובה? לא, מה התשובה? התשובה, אז אני אגיד לך את זה ואתה תשלים. התשובה היא, כן, אני כועס, אני רוצה את זה שאני כועס, אני נהנה מזה שאני כועס כי אני רוצה את זה שאני כועס, זה התגשמות רצוני, אבל לא התגשמות רצוני של... של המצומצם, של האני המצומצם, של הצד שחור שאנחנו הולכים, של המציאות במרכאות נקרא לזה, של משהו שהוא... זה כמו... אני אעצור שנייה, אני אעצור שנייה, אבל יש פה קונפליקט, ברגע שאתה אומר, אני נהנה שאני כועס, אז אתה לא כועס. אתה לא יכול לגעוס ברגע שאתה נהנה מהכעס. אתה פספסת, אבל הוא הסביר לך עד שאתה מנך. אתה צודק במובן מסוים, שאתה אומר, רגע אחד,
אם אני, כאילו, יש איזשהו פן שאתה באמת מפספס, שאתה רואה שזה הכל טוב, כי אתה לא בתוך הכעס באמת, אבל זה כמו שאתה צופה מהצד על מה שלך? עדי. עדי, עדי צועק, כועס. שמו יהושע בן נון. מה זה שמו? נכון. שמו אליעד. זאת אומרת שזה כאילו ללכת צעד אחד אחורה, ולהסתכל על הדברים כמו עין שצופה על הכל. ואז אתה כועס, זה בסדר שאתה כועס, ואתה רוצה, וזה בסדר שאתה רוצה, ואתה מתנגד למשהו, ואתה לפעמים מתפקח עם מישהו. לא, אתה צריך לענות לו מכיוון אחר. תלוי למי אתה מתכוון. כשאתה אומר אני, תלוי למי אתה מתכוון. כשהוא אומר אני, הוא עדיין לא מבין שאני מתכוון שאתה אומר אני כאלוהים. זה מה שאני אומר, שאתה הולך צעד אחד אחורה, שעד שהוא יבין. שאתה הולך צעד אחד אחורה, כי בסוף אתה צריך להסביר. זה כאילו, אני, זה כמו שאני חשבתי שלפעמים, אני הולך, זה יכול להיות אני, במובן, אני, הגוף שלי הולך, יכול להיות אני זה כל היקום. כל היקום, כל המציאות רוצה שכאילו עכשיו אני הולך. עכשיו, אני כועס, אם אני לא יודע שאני זה כל המציאות, לא מחובר לפרספקטיבה הזאת, אז אני כועס זה אני, הקטן. נכון. כועס. ואז אני לא באמת נהנה מזה כי אני לא רוצה את זה. האם יש פה שתי חוויות? אבל אתה עוד פעם בסדר, אני מסכים, אבל אתה עוד פעם מחזיר את עצמך לאני הקטן, זה מה שאני אומר. בדיוק, אתה לא אמור להיות שם. אני הקטן, לא, אני הקטן, בתוך, כאילו, כשאתה רואה את הפרספקטיבה של הגדול, אני הקטן הוא הדמיון שלך רק. איך אתה יודע? איך אתה יודע? זאת אומרת, אני יודע. איך אתה יודע שהוא הדמיון שלך? ככה, אני לא יודע. אני לא יודע את זה מאחור. אבל החלטת שהוא הדמיון שלך. כי זה הדמיון, כי אם אתה חווה את המציאות... רגע, הוא הדמיון שלך. אני הקטן הוא הדמיון שלך? יכול להיות. אוקיי, נגיד... יכול להיות, אני לא יכול להגיד לך שאני בטוח. נגיד, בוא, עכשיו תלמדו את הטריק. אתה, נגיד ש... לא, בוא נזרום שכן. נגיד שאני הקטן, זה הדמיון שלך. אז מי אתה באמת? תמיד אתה תישאר אני קטן. תמיד. לא, אני חלק מהם. גם אם אתה אלוהים. אני חלק ממשהו אינסופי. אז זה גם אני קטן. גם אם אתה אלוהים, אתה אני קטן. בסדר. אז אתה תמיד נשאר אני קטן. למה גם אם אתה אלוהים, אתה אני קטן? כי אתה עוד פעם מגביל את עצמך. כי אתה עדיין מוגדר. נכון, מוגדר, בדיוק. אני רוצה, אני לא רוצה, אתה עדיין מוגדר. זאת אומרת, אני רוצה, אתה מצומצם, אתה לא אלוהים. נכון. גם שאתה חווה את עצמך כאלוהים. אתה לא אלוהים, זה נכון. אני עכשיו אסביר לכם את העניין. הרבה פעמים יש, נגיד בליקוטי מורן, תורה שמסבירה שתפיסת הזמן היא כמו חלום, וכל בן אדם נמצא בתוך חלום. אתם מכירים את השאלה אם אתה בתוך החלום או לא בתוך החלום? מי חולם את החלום? בסדר? ואז בן אדם אומר, רגע, אולי אני בתוך חלום, אולי אני לא בתוך חלום, אני מתחיל להסתבך עם זה עכשיו. נגיד שאתה בתוך חלום, וגילת שאתה בתוך חלום, אז מה זה אומר? שאתה חולם את החלום, אבל איך זה קידם אותך? בכלום. למה זה לא קידם אותך בכלום? כי גם הוא שחולם את החלום, גם הוא בתוך חלום. והוא גם הוא בתוך חלום, והוא בתוך חלום, כולם בתוך חלום. אז מה זה משנה לך אם אתה בתוך החלום הזה או בתוך החלום מעליך? זה לא, המהות שלך לא משתנה, גם שאתה חושב, כי לך אני רוצה לך, גם שאתה חושב שאתה אלוהים, טוב, אז אני רוצה הכל, אבל זה לא נגמר שם, כי אתה עדיין מצומצם, ומי גורם לי לרצות כאלוהים? אלוהים שמעליי. נגיד שעכשיו אתה חווה, אני המציאות, ואני רוצה את הכל, אוקיי? כמציאות. אבל אתה לא הראשון. כי כשאתה אומר, אני רוצה את הכל, כשאתה אומר, אני רוצה, אז אתה לא הראשון. כי הראשון נמצא לפני האני רוצה. לפני ההפרדה שבין האני לבין הרוצה. אז אל תגיד אני רוצה. לא, במחשבה שלך, אז אל תגיד, בהבנה. אני מנסה להסביר שגם מישהו שחווה אני רוצה, הוא גם כן לא אלוהים. ולכן הסברתי קודם שיש עוד אלוהים פנימי יותר. אלוהים הפנימי יותר זה הכוונה מה שהיה לפני כל מה שהיה, שזה עוד היה אחד, האני והרוצה. אתה מבין אותי? גם אם אתה מבין שלהיות אלוהים אתה עדיין מצומצם, קודם כל התשובה למה שהוא שאל בשביל הפרוטוקול, הרעיון הוא פשוט, זאת אומרת, למי אתה מתכוון? אם אתה מתכוון רק לאני, אליעד, אז אתה סובל.
אם אתה מתכוון, אני אלוהים, המציאות, רוצה שאליעד ירגיש רע, אז אני גם אליעד וגם המציאות. כי אתה באמת גם אליעד וגם המציאות, אתה באמת, אתה יכול לברוח מזה, זה גם שולחן וגם כלום, אתה לא יכול לברוח. אי אפשר להעלים את השולחן, ואי אפשר להעלים את הכלום שהשולחן עשוי ממנו, זה לא, אתה יכול... כן, אבל יש פה משהו שאני... רגע, שנייה, ואם אתה חובבין את זה, אז מעכשיו כשאתה אומר את המילה אני, אתה מתכוון לכמה ישויות. אני זה גם הראשון שהכל אחד, זה גם המציאות, זה גם המצומצם, יש לך חוויה רצינית. יש לך את סך כל האפשרויות. כי אתה באמת סך כל האפשרויות. לא מגיע, זה חוויה אחת, שתי חוויה. כן, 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 תקשיב. יש שולחן שהוא חיצוני לי, יש אני, תתרגזו, יש שולחן שהוא חיצוני. יש אני, שזה הבסיס הראשון של הכל, מה שדיברנו הכי פנימי, ויש את האלוהים, את המציאות שהיא לפני הכל, אבל זה עדיין לא אחד. וכאילו, כי זה כל המקום והזמן שאני חלק מהם, ויש את האני אפילו לפני המקום והזמן, ויש את האני הראשון שהוא האחדות המוחלטת. ששם הכל אחד מוחלט, שאין לך ראשון, לא ראשון, לפני, אחרי, אין לך זה זה. אם אתה מבין את זה על ידי מה שהסברתי לה קודם, לשאול מי אני, או מה אמרתי לה, שואלה מי אני בסך הכל, תחליט לי שאני רוצה להבין מי את. אני חי פה חיים שלמים, אני קיימת פה, אם אני חיה קצת זמן זה 80 שנה, אני חיה הרבה זמן זה טריליון שנה, אין סוף זמן, רוצה להבין מי אני. וההחלטה הנחושה להבין מי את, היא תוביל אותך לגילויים, בחוויה. גם תגלי שאת זה המציאות, ואת תחווי את זה. אחר כך תגלי שאת זה מי שיוצר את המציאות, ותחווי את זה. אחר כך תגלי שאת זה הכל אחד, ותחווי את זה. אבל אני עדיין משהו, אני צריך... רגע, שנייה, שנייה. וכאשר תהיה בתוך השכל שלך... אוקיי. וכאשר... סדר, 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 לא, תבין, יש פה שתי פרספקטיבות, זה נקרא רצוב השוב. אוקיי, אתה חוזר. זה נקרא רצוב השוב. כשאתה בקצה האחרון של התפיסה, כשאתה חושב על האני הכי עמוק, אז הוא צודק שלהגיד אני רוצה את המציאות זה לא מועיל לך בכלום, את הצמצום זה לא עזר בכלום. אם אתה בקצה האחרון, האחרון, האחרון של מי אתה, אז אתה לא יודע מי אתה, אתה לא יודע מה אתה רוצה, אתה לא רוצה, אתה לא יודע שיש לך, אתה לא יודע שרע לך, אתה לא יודע כלום. זה משהו אחר בכלל, בכלל. אבל כשאתה חוזר לתודעה שאתה קיים, אז אתה אומר אני רוצה את זה, כאלוהים, וגם לא רוצה את זה, או כן רוצה את זה כישות נפרדת. הבנתם את הנקודה? זה בא עם איזה דגל כזה. כן, אבל למה לך לחזור לאישו לעני הזה שלך? ברגע שאם אתה יכול להיות שמה, למה לך לחזור לעני הזה? אתה יודע את התשובה? יש לך תשובה? לא, אני תשובה. הוא שואל שאלה. איך הוא התנהל? איך אפשר להתנהל כך? הוא לא שאל את זה. נכון שלא שאלת את זה? לא, איך אפשר להתנהל בלי העני הזה? אל תתנהל. נכון? תסביר לו, הוא עדיין תקוע לי בערך להתנהל. אל תתנהל. נכון, אתה לא אמור להתנהל. נכון? אם אתה באמת שם, אם אני באמת מת, אם אני באמת לא חי, אז מה אני אוכל בבוקר? אל תאכל בבוקר, אתה לא חי. נכון. אז תשאל שם, אז למה לך? זה מה שהוא שואל. זה מה שהוא שואל. נכון? עכשיו, אז מה התשובה? אבל עשית הפרדה, בין שם לפה. איכשהו. ברור שאחרת לא השאלה. אז איזשהו זה לא, משהו לא... אה, תבנת מה הוא שואל. זה לא תלוי בו. מה זה לא תלוי בך? אתה הכוח הראשון. אתה מגיע לכוח הראשון. אתה המסובב הראשון, אתה הראשון של הראשונים. איך לא תלוי בך אם אתה הראשון? אז עובדה אבל שזה מה שהוא עושה, שתחזור לפה. אבל למה? למה? זה כי זה... מה זה למה? לא, אבל למה הוא רוצה? לא, אז לא כי ככה הוא רוצה, אבל למה הוא רוצה? איך בכלל יש לו רצון? איך בכלל רצונו נפרד ממנו? אז זה כי ככה הוא רוצה, אבל למה בכלל הוא רוצה? אבל ברגע שאתה מבין... אה? ברגע שאתה מבין... לא, אבל כי ככה אתה רוצה, זה אחרי שאתה רוצה, אתה אומר כי ככה אני רוצה, אבל למה בכלל כי ככה אתה רוצה? מה יוצר את זה? מה יוצר את הרצון? אבל ברגע שאתה אומר, אני הגעתי למקום הזה, שאין שם את הרצונות ואין שם כלום ואין שם זה, ואז כאילו אתה חוזר, אתה שואל למה בכלל לחזור,
אז השאלה הזאת לא קיימת, כי אם היית מגיע לשם במרכאות, מאיפה, כאילו, אולי אתה מגיע לזה? מה? זה לא ברחוב, אם היה מגיע לשם, הוא היה שואל כמו שהוא שואל. זה ברור. נכון. או שהוא היה שואל, או שהוא היה שואל. אתה איפה אתה יודע? אולי הוא היה שואל, אולי הוא כאילו היה שואל, גם אני שואל. ובזה הסברתי את השאלה, הבנתי אותה אפילו. כן, מה אתם אומרים? אנחנו בעצם, בשביל החוכמולוגים שואלים הגדרות, אנחנו בעצם שואלים על מהותו לפני על מהותו של הבורא לפני שהוא נפרד מרצונו. כאילו מה הוא היה, כי הוא ומדעו אחד, מה הוא היה לפני שהיה הוא ומדעו, כאילו מה זה הוא ומדעו אחד, ואיך נפרד מדעו ממנו, מעצמותו. כן, אז בעצם מה שאתה שואל, זה בעצם, אתה שואל למה, נכון? עכשיו אתה יכול לשאול שאלה יותר קשה, אתה יכול לשאול, אתה יכול להגיד זה לא יכול להיות. הוא שואל, למה שממקום של אחדות, שהכל אחד לך, למה שתרצה לחזור לפה, נכון? כן. אבל זו שאלה לא חכמה. זו שאלה יותר חכמה. אתה יכול להגיד, לא נכון, אתה משקר, להגיד לי שאני משקר. במה? תגיד לי, לא יכול להיות שממקום של אחדות, חזרת לפה. אין דבר כזה אחדות, או לא יודע מה. משהו פה בתיאוריה הזאת לא הגיוני, לא בגלל שלא ברור למה שתרצה לחזור. למה נמצא לך סיבה? כי ככה אתה רוצה, זה לא משנה. השאלה אחרת, לא יכול להיות שבמקום של אחדות תחזור לך. כי במקום של אחדות אין לך רצון, אין לך ישות. לא יכול להיות שתחזור לפה במקום של אחדות. זה אני אגיד לך מה. רגע, אתה הבנת, אני רוצה. אני מבין אותך, אתה צודק במה. השאלה היא יותר קשה. היא באמת יותר קשה, אבל יכול להיות, לא יודע, משהו כמו, משהו על טבעי, כמו מפץ גדול, או דבר כזה, אני אקר אותך למקום אחר, שגרם לכל הטעות הזאת. אבל לא יכול להיות שיהיה מפץ גדול, כי מכלום לא יכול להיות משהו. מאחדות מוחלטת לא יכול להיות שינוי. כל הרעיון של אחדות, זה שאין שם אפילו פוטנציאל של נפרדות. ואם אין שם פוטנציאל של נפרדות, אז איך יש נפרדות? תבינו, מה הוא שאל? הוא שאל... מסוימת של אנרגיה. אני רוצה להסביר את העניין. הוא שאל בעצם את השאלה שכולם שואלים. מה הוא שאל? הוא שאל, למה שאני נגיד על יד מתוך מקום של אחדות יחזור לנפרדות, בסדר? עכשיו, זה ביטוי של שאלה אחרת, שאומר למה נברא העולם. זאת אותו שאלה בעצם, זה למה אלוהים ברא את העולם? זה בדיוק אותו שאלה. רק הלבשת את זה עליי, נכון? שנייה, או איך יכול להיות שנברא העולם בכלל? לא, למה זה בורות שאלה? איך יכול להיות שנברא העולם בכלל? כן, אבל תחדד. נכון, איך יכול להיות שנברא העולם יש מאין? זאת השאלה, כי איך מהאין מתהווה היש? כי זה מהות הפוכה. כי המהות הפוכה. מבינים את הנקודה? זה לא רק... למה שתרצה מהנפרדות, מהאחדות לחזור לנפרדות, אלא איך יכול להיות בכלל שזה קרה? איך בכלל זה קרה כזה דבר? איך יכול להיות שמתוך אחדות מוחלטת שלא היית, פתאום חזרת להיות? אם אלוהים לא קיים בתודעה של עצמו, נגיד שעכשיו בן אדם, נגיד שאת נגיד, מגיע למצב שאת לא יודעת שאת קיימת. האם מישהו שלא יודע שהוא קיים יכול להחליט לרצות להיות קיים? לא. נכון? בכלום יכול להיות משהו? לא. עכשיו, אז אלוהים לא ידע שהוא קיים. כי להגיד שהוא ידע שהוא קיים זה לפצל אותו מהידיעה שלו, מהמחשבה שלו, מהרצון שלו, מהתודעה שלו. גם להגיד שהוא קיים זה אומר שהוא ידע שיש משהו שהוא לא הוא וכו'. כל דבר שתגיד זה כבר פיצול. נכון, עכשיו. אז מה שייך לומר שנוצר משהו שאלוהים נגיד רצה לברוא את העולם. איך הוא יכל לרצות לברוא את העולם אם הוא לא היה קיים? אם הוא לא ידע שהוא קיים, אז איך הוא יכל להגיד, טוב, אני לא... הוא לא ידע שהוא קיים, אז מה שאיך שהוא יגיד, אני רוצה לברוא את העולם. אז מה נגיד? זה נוצר מעצמו. אבל איך מעצמו? כדי שיווצר מעצמו, צריך להיות כוח, שיהיה לו לפחות שתי אפשרויות, שהוא יחליט לבחור באחת מהם, אבל עוד אין את הכוח הזה. כוח שירצה. עוד אין לך... לא, גם בלי רצון. עוד אין לך שתי אפשרויות. עוד אין את האופציה. אין אפילו אפשרות אחת. אפילו הפוטנציאל של הנפרדות לא קיים. ולמה אני מסביר לך את השאלה? כי אני רוצה לספר לך סיפור. שאם,
ורע, אני עכשיו יכול לספר לך הרבה סיפורים, איך נוצר העולם וכו' וכו'. אני רוצה לספר לך, שרק אם תהיה באחדות, ותחזור לפה, רק אז תדע איך באמת נברא העולם. זה נכון, זה נכון. כאילו אתה בשרך תבין איך זה נוצר. לא קשור בלי מילים. לא, אני רוצה להגיד, זה כמו, רבי נחמן אמר, יש כאלה שמספרים מעשה, ואני ראיתי מעשה. זה כמו נגיד אנשים נגיד לומדים סיפורי מעשיות של רבי נחמן, ואז מנסים לפרש למה הוא התכוון. אבל רבי נחמן שסיפר, הוא בעצם סיפר את הסיפור על עצמו. עכשיו, נגיד אני, נגיד שאני מפרש את הסיפור, אני לא מפרש לך סיפור, סיפור, אני מספר לך ממני, מה בדק איתי, אומר לך, זה הכוונה, זה לא צריך להסתבך, מה הפירוש? נגיד שאני מסתבך מה האמת, אני בודק מה אני חושב, אני אומר לך, זה הפירוש, זה האמת, אין פה מה להסתבך. בעיני אני אינדיקציה. אתה רוצה לדעת איך צריך לחשוב, איך אני חושב, זה מה שצריך לחשוב. זה הכל, לא צריך להסתבך הרבה. עכשיו, אפשר לתת הרבה תיאוריות איך נברא העולם. אבל זה תמיד, או למה נברא העולם, או איך יכול להיות שנברא העולם, אבל זה תמיד יהיה מחוץ עליך. אתה לא היית שם, לא ראית את זה מעולם, בחיים לא ראית איך נברא העולם, אבל ראית איך נברא העולם, איך תוכל נברא העולם. אבל אם אתה עצמך תהיה במקום שלא תדע שאתה קיים, ותחזור להיות קיים, רק אז אתה תדע, רק אז אתה באמת תדע איך נברא העולם, כי רק, ורק אז תבין איך באמת מתהווה הנפרדות, ואיך מתהווה הרצונות. אבל עוד פעם, זה לא נכון, יש פה בעיה, כי זה תהליך בלתי אפשרי. למעשה, אני, וכולם... אתה יודע, בלתי אפשרי. אני... בלתי אפשרי לשקר. איך אתה החלטת שזה בלתי אפשרי? כי אנחנו, זה מה שתהליך שקורה. אנחנו כל פעם חוזרים ללא קיים. אתה אמרת בלתי אפשרי. עזוב, עזוב, לא אכפת לי. כל מה שאתה אומר צודק. לתפוס אותך מילה, אתה אמרת בלתי אפשרי. אתה אמרת בלתי אפשרי, או לא אמרת? לא אמרתי, בלתי אפשרי לחוש. לא ניתן לחוש. אמרת בלתי אפשרי לחוש? כן. איך אתה יודע שבלתי אפשרי לחוש? אולי אפשר ואתה לא יודע שאפשר. בדיוק, יכול להיות שאני מסכים שאולי אפשר. אבל אמרת בלתי אפשרי לחוש. אתה חייב לרחם על עצמך כאילו. אני אומר לכם ברצינות, זה עניין רציני. הבן אדם אומר שהוא לא יכול והוא משקר. כאילו למה? למה לך? כאילו זה דבר, תבינו, אם העולם נוצר מעצמו, אז גם הטיפשות נוצרה מעצמה, וגם הסבל נוצר מעצמו. נכון. כי הכל נוצר ללא סיבה. והוא, כמו כל אחד אחר, משקר את עצמו בלי סיבה. כי הוא בינם קם הבוקר ואומר, לא יכול להיות שאני תמיד יהיה לי טוב. למה? למה לשקר? אני אומר... לא, אתה, עזוב, גם אם תגיד לי שאתה לא, שאתה זה, אתה גם משקר. כולם משקרים בתוך אחר. אתה אומר, לא יכול להיות שאני באמת אצליח. למה? איך אני יודע? כי אם היית חושב שאולי תצליח, אז היית מחפש את זה, אז היית מחפש את זה, וכבר משיג את זה מזמן. אם היית בטוח שאתה לא יכול להצליח, אז לא היית רוצה להצליח, אז גם היית נחשב ומוצלח. אז היה נעלם לך הרצון להצליח, וגם אז היית מוצלח. ככה שאם אתה לא חווה את ההצלחה בשלמות, זה אומר שאתה משקר, שאתה אומר, בתוך אומר, אני לא יכול להצליח, ואתה לא בטוח בזה. אם היית בטוח שאתה לא יכול להצליח, גם אז היית מאושר בשלמות. כי לא היית רוצה יותר להצליח, ואז זה כמו מישהו שהצליח. אם לא היית רוצה את המוחלט, אז תמיד היית במקום שווה. אני יודעת שזה נכון, זאת אומרת שאת מי שיקרת... כן, עכשיו תקלטו. זה המלכודת למעשה. לא המלכודת, מה המלכודת? זה המלכודת של אני הקטן. זה המלכודת שלך, וזה לא פרסונלי לך. לא, זה פרסונלי. הוא גם יכול להיות פרסונלי. זה בסדר, אני מקבל. אתה חייב להבין את זה. המלכודת שלך, זה שאתה מנסה לתרץ את השקר של עצמך. נכון. במקום להגיד, נכון, אני משקר, ואני חוזר בי, ומודה באשמה, ואני לא אשקר יותר, אתה מתחיל לבלבל את המוח. תקשיב, זה המלכודת שלי, של אני הקטן, אתה מגדיר את זה כמלכודת, מה אתה נכנס? תגיד, נכון, שיקרתי, סע הלאה. לא, אבל אי אפשר, ולמה? כאילו, תגיד, תמיד תגיד, נכון, תהיתי, לא אשקר יותר. זהו. זה הכל. באמת למה, מאיפה זה נובע? מאיפה נובע הנפרדות? זו אותו שאלה, מאיפה נובע השיגעון? מאיפה נוצר הנפרדות? זו אותו שאלה בדיוק. אבל לא מהצד שלו, כאילו, גילית שאתה משקר את עצמך. תגיד, נכון אני משקר את עצמי? זה הכי פשוט. לא.
זה המלכודת, זה אני הקטן, זה הדמיון, זה הצמצום, זה רצונו של אלוהים מתחיל לספר סיפורים, אבל נשאר בשקר. לא אמרתי שזה רצונו של אלוהים, אבל... אמרת, מישהו אחר היה אומר. כן אמרת, כן אמרת, כי אמרת זה המלכודת של המציאות. המציאות זה אמרת שתכוונת רצונו של אלוהים. אמרת, זה כוח עליון שמופעל עליי שגורם לי לרצות. אז אני אנסה להגיד את זה אחרת, בחושים, בהגבלה, בכלא שאני... הנה, הנה, החושים, אז החושים... בכלא שאני נמצא... אז אלוהים שלך זה החושים, עכשיו החושים... אני לא אומר שזה בלתי אפשרי, אתקן את עצמי, אני אומר, שיקרתי. אתה צריך, תקשיב. שיקרתי, אני מסכים. לא, עזוב, פה נגמר. עזוב, לא, זה מה אתה צריך להסתבר, עזוב. זה הכל. למרות שגם להגיד שיקרתי, זה גם כן שקר. למה? תסביר לו, אתה הסבר לך פעם הקודמת. כן, כן. כל כך מוצר. אז תסביר אתה. שלמיד שיקרתי, הוא היה צריך לדעת קודם כל את האמת, האבסולוט, המוחלט. אם אתה לא במוחלט, איך אתה יודע ששיקרת? תגיד, נכון, אולי שיקרתי. אני זוכר, אני שיקרית. נכון? לא, לא, אתה תזרוק לי סיסמאות. הוא מסביר לי, תתרכז, תתרכז, הוא מסביר לי את השכל, אתה מסביר לי את המונחים שהשתמשנו בהם, זה נשמע? אך פעמים זה נשמע, תסביר לי את השכל של הדבר. אז תסביר את השכל של הדבר. הוא יסביר, שנייה, הוא יסביר, ואז תחזור אחריו. לא, הבנתי. אז תסביר. למה להגיד, למה בן אדם שאומר, או, הבנתי שאני משקר, הוא גם כן משקר. כי רק שתגיע לשורש, לאחדות, אז באמת אתה תראה ש... לא דווקא לאחדות. אל תדבר אותם במושגים לא קשורים. רק שתגיע, רק שתהיה בטוח מה האמת, רק אז תדע מי משקר ומי לא משקר. כי עד עכשיו זה צח כל הזמן, זה צריך נקודת יחוס. בדיוק, אין נקודת יחוס, אין עומד. אתה מבין את זה, אז הוא החליט שהוא רוצה להפסיק לשקר, ואז הוא משקר עוד פעם, אומר כן, אז אני משקר. זה בעיה חמורה. מי שסובל ממנה, למזלי זה לא אני. תכלס, לא מסובך, תגיד, אני לא יודע. תגיד, נכון? הבנתי שאני לא בטוח מה האמת. זה הכל, וגם זה לא יודע, לא יודע, אני יודע, לא יודע, תגיד, לא יודע. זה הכל. למה להתחיל להגדיר הגדרות, לפרש פירושים, תגיד, אני לא יודע. כן, בסדר, אתה אומר שבעצם אי אפשר להסביר איך העולם נברא, אלא אם כן אדם יהיה באחדות? אני יכול להסביר לך איך הוא נברא, אבל אם אתה באמת רוצה להבין, אתה חייב להיות אלוהים, לברוא את העולם ולדעת למה הוא נברא. רק אלוהים יודע למה הוא נברא, וגם הוא לא בטוח שהוא יודע, כי תלוי מאיזה צד הוא מסתכל על זה. אבל רק אלוהים יודע למה הוא נברא. רק אלוהים יודע למה הוא רוצה. לא למה הוא נברא. למה העולם נברא. אה. כן, גם למה הוא נברא. למה הוא נברא כישות נפרדת, זה נקרא בריאת העולם. רק אלוהים יודע למה הוא נברא. למה הוא נברא כישות נפרדת מרצונו, כישות נפרדת מעולמו. בוא ננסה רגע לנתח את זה, אני לא יודע. אני מנסה להבין. תעשה שם אמיות. אני לא יודע. כן, רק תחכה, שנייה, אנחנו כן. אני לא יודע, אבל אני מנסה להבין. במצב, אני מניח שאני חוזר, ברגע שאני נפטר מהעולם, נפטר מהעולם, מהתפיסה של העולם. מהתפיסה של העולם. נפטר, שזה אני מרגיש. מהתפיסה של העולם, במובן מסוים, אני מניח שאני חוזר לאחדות. אני רק מניח. לא, אתה עובר לעולם אחר. אתה יודע למה? למה אם הוא נפטר מעולם הוא עובר לעולם אחר? תמיד, לנצח נצחים. כאשר אתה מגדיר את המקום שבו אתה נמצא על ידי השלילה של דבר אחר, זאת אומרת שאתה נמצא בצמצום אחר. אתה הבנת את זה? אתה הבנת את זה? לא, כאשר הוא לא משהו. מה זה נפטר? נפטר? איך שלא תסביר לי נפטר? עוד פעם, עוד פעם, אתה הבנת את זה? אז תסביר את זה. הוא אמר, כאשר אני נפטר... אבל אם הוא נפטר מהאני המסגרת... אני הבטחתי לו שלא משנה ממה הוא ייפטר, הוא תמיד יהיה תקוע בברוך אחר. למה? אבל אם הוא נפטר מהזיוף שלו, מהאני המסגרת... הוא עזוב בזיוף אחר. נכון. ולמה? אז אני אסביר אותם. ואם אתה לא הבנת, אני צריך להגיד לא הבנתי, לא לשתוק. רוצים להיות תכליתיים, לא רוצים סתם בלבל זמן. עכשיו תסתכל, זה רלוונטי גם לגבייך. בסדר, עייפה, עייפה. עכשיו שנייה. כי הנושא פשוט, כי אם הוא אמר, ברגע שאני נפטר מהעולם, אז אני מגיע לאחדות, נכון? הוא אומר, אני מניח שאני מגיע לאחדות. עכשיו, אם אתה מגדיר את המקום שבו אתה נמצא, על ידי שלילה של דבר אחר, אז אתה עוד לא באחדות.
אם אתה אומר, כשאני לא אהיה כאן, אז אני אהיה באחדות, אבל אתה לא באחדות. אתה לא נמצא, אתה לא יכול לא להיות איפשהו ולהיות באחדות. כי אז מה עם הכאן? אם אתה אומר, כשאני אתנתק מהעולם, אני אהיה באחדות, אז אתה לא באחדות. כי האחדות פירושו, כי מה עם העולם? אז אתה לא באחדות עם העולם. זה כמו שאמרתי קודם, אם תתעורר מהחלום, תתעורר לחלום אחר. אם תצא מהאני שלך, תהיה באני אחר. תהיה אלוהים, אז עדיין אני. תהיה אלוהים שברא את אלוהים, אז עדיין אני. זה עדיין אני צמצום. צמצום על צמצום. אין אפשרות להתנתק ולעבור לאחדות. כי אם התנתקת, אתה לא באחדות. אתה אמרת, אני מניח שכשאני אעזוב את ההתחברות שלי לעולם, אני אהיה באחדות. לא, לא. כשתעזוב את ההתחברות שלך לעולם, תהיה בשקר אחר. ותאחז בהיפוך של העולם. אבל אתה לא פתרת שום בעיה בזה. רק החלפת בעיה אחת, זה בעיה אחרת. אני לא אמרתי שאני בא לפתור. סתם, לא, כי אתה אמרת, כאילו, אם אני אתנתק, אז אני אהיה באחדות. אתה לא יכול להתנתק ולהיות באחדות. כל הרעיון של האחדות זה שאתה לא מתנתק יותר. כשאני ארגיש מחובר בשלמות לכל העולמות כולם, לכל האפשרות כולם, בו זמנית, אז אני אהיה באחדות. כשאני אהיה מסוגל להתנתק ולהישאר מחובר בו זמנית, אז אני באחדות. אתה הבנת? זה. לא. לא, אוקיי. גם אם לא הבנת את מה זה כן אחדות, אבל הבנת מה זה לא אחדות. נכון? נכון. ועוד הבנת שלהתנתק מהעולם זה לא אחדות. אני רוצה להסביר לכם פה עניין מאוד רציני. אנשים, יש שני סוגי אחדות. יש את האחדות האמיתית ויש את האחדות הנכה של הנכים. מה הכוונה? יש אחדות שהיא ההפך של הנפרדות. יש את הנפרדות, טוב, רע, רוצה, לא רוצה, בסדר? ויש את האחדות. אז אם הגדרנו שזה נפרדות, אז מה זה אחדות? ההפך שלו. אני הכל רוצה, או הכל לא רוצה, או אין טוב ורע וכו' וכו'. אוקיי, עכשיו, מי שנמצא באחדות הזאת הוא גם סובל. כי זה לא באמת אחדות. כי אתה עדיין עושה הפרדה. לסך הכל במקום לקחת את הצרה שאומר אני זה רוצה, זה לא רוצה, לקחת את הצרה שאומרת אני הכל לא רוצה, או לקחת את הצרה שאומרת אני הכל כן רוצה. רק החלפת הבעיה, אתה עדיין נמצא בהגדרה. אתה עדיין מוגדר. לכן כל הבודהיזם וכל האלה זה לא עובד, כי רק מחליפים לך בעיה אחת ובעיה אחרת. אומרים לך, טוב, תתנתק רגשית. אז עכשיו עברת לעולם שבו אתה מחובר להתנתקות הרגשית. אומרים לך, אז אל תדבר. אז אתה עכשיו נמצא בהגדרה שלא לדבר. אתה עדיין סובל במשהו אחר. אז תחשוב שאתה אלוהים. אז אתה סובל מזה שאתה חושב שאתה אלוהים. אתה עדיין מוגדר. אחדות זה משהו אחר. אני רוצה להוסיף עוד משפט. בן אדם אומר, לכל אחד חושב שהוא לפעמים באחדות ולפעמים הוא לא באחדות, נכון? כאילו פתאום בחוות אחדות, פתאום לא בחוות אחדות, נכון? עכשיו, מישהו שהוא לפעמים באחדות, לפעמים לא באחדות, אז הוא אף פעם לא באחדות. ברור. למה? כי האחדות היא נמצאת בתוך כל הדברים. האמיתית. כשבן אדם אומר, אני לפעמים באחדות, לפעמים לא באחדות, לפעמים אני מרוכזת, לפעמים אני לא מרוכזת, זה אומר שהוא אף פעם לא מרוכז. כי הריכוז האמיתי הוא לפני כל הדברים, הוא מחוץ לכל הדברים והוא מכיל את כל הדברים. בן אדם שאומר, אני פעם באחדות, פעם לא באחדות, אז האחדות שלו היא לא אמיתית, כי היא לא מכילה את שאר הדברים. בן אדם שאומר, תראה, אני מאוד קל להיות באחדות שאני במדבר, אבל אם אני עובד עם אנשים, אני לא יכול להיות באחדות, אז גם המדבר הוא לא באחדות. אחדות פירושו דבר שאתה לא צריך להתאמץ להיות שם. דבר שאתה תמיד שם, ללא מאמץ, דבר שהוא נמצא לפני התודעה העצמית שלך, שלפני שאתה אומר אני, אתה כבר נמצא שם. משהו שהוא לא תופס לך מקום, הוא לא תופס מקום, לא צורך משאבים, לא מגביל אותך בשום דבר, הוא לא גורם לך לא לכעוס, הוא לא גורם לך תמיד להיות שמח, הוא לא גורם לך לכלום, אתה אותו דבר. אלא מה? שיש לך פרספקטיבה נוספת שהיא לפני ההגדרות, לפני האני. הבנתם את העניין? עכשיו זה צריך לדעת את זה, כי אנשים נתפסים לקונספט של אחדות. כשאני אהיה מנותק מהעולם, אני אהיה באחדות, אבל זה לא אחדות. בסוף התהליך, אתה צריך ליהנות פה. תנסה ליהנות פה. אל תנסה לא ליהנות. תנסה ליהנות פה ולא להיות פה. אני לא התכוונתי שזה לא אמור ליהנות. לא אמרתי את הדבר, סתם, בקונספטים. ולא להיות קשור לפה, מה זה ולא להיות פה? נגיד, הקונספט, נגיד הדתי שאומר, נגיד, תנסה להיות פרוש מהעולם. בסדר? לא מעטה. לא, אנחנו מביאים הרבה רעיונות. נגיד, תנסה לא להיחז בדבר, לא להיות תלוי רגשית, לא ליהנות.
אבל המטרה הסופית, נגיד לגבי תאוות נשים, אוקיי, סקס, בסדר? אז רבי, רבי נחמן היה הכי נגד תאוות נשים, תאוות ניאוף. אבל רבי נחמן לא היה באמת נגד, הוא היה נגד שתהנה מהלבוש החיצוני. כי בתורה שהוא מדבר, לא זוכר באיזה תורה זאת, עכשיו אני יודע, דווקא זה לא זוכר, אבל הוא מסביר. כן, לא, אבל זה אולי כן הייתי צריך לזכור, כי זה חשוב, נחפש, נמצא את זה. בכל מקרה, זה גם לא משנה איפה הוא אומר, כי זה נכון גם אם הוא לא אומר, גם הרפוך הזה נכון, אוקיי? בכל מקרה, רבי נחמן מסביר על שהצדיק נהנה מהאותיות שיש בכל דבר. הוא מסביר שהאכילה של הצדיק היא מהאותיות. נכון? עכשיו, מה זה אכילה? גם תאוות נשים זה נקרא אכילה. רבי נחמן אומר שבכל דבר יש אותיות, ואותיות הכוונה היא התגלות רצונו של ה... עכשיו, אם אני לא יודע איפה זה כתוב, הולכים לגוגל ומוצאים איפה זה כתוב. זה לא מורכב, זה לא פעולה מורכבת, לא פעולה מיסטית. אני חפש. לא, מה שאני בא להגיד, המטרה היא זה שתהנה מהנפרדות, כי אלוהים כן נהנה מהנפרדות, הוא כן בנפרדות. הוא כן מחיה את העולם, הוא כן משנה את רצונו בכל רגע, הוא כן אומר זה טוב וזה רע, מהפרספקטיבה של השינוי. אבל הוא גם מחוץ לכל הדברים בו זמנית. לגבי רבי נחמן, מה הוא מגדיר צדיק? למה יש לו הגדרה? וכמובן שאם אנחנו בתורה י"ח, אז במקרה זה כתוב בתורה י"ט. במקרה מרחאות. רבי נחמן מסביר, כן, מה אתה אומר? מה שאלת? למה הוא מגדיר, למה הוא עושה הפרדה בין צדיק ללא צדיק? הוא לא עושה את ההפרדה. כולם עושים את ההפרדה. הוא מדבר איתך בצורה של ההפרדה. למה אני עושה הפרדה בין טוב לרע? כי אתה עושה את ההפרדה, זה מדבר איתך בשפה שלך. או כאילו... הוא מבחינת לא עושה את ההפרדה. אתה מדבר בשפה שהיא לא טובה? השפה עצמה... כן, אני מדבר בשפה שהיא לא טובה. שלא איך אתה חווה אותה. איפה הוא לא אומר אני? לא הבנתי, מה? איפה הוא לא אומר אני? מה הבעיה באני? לא, לא, אתה פעם לא שומעת שאני אומר אני. הוא אומר, אני מדבר. מה לא, לא, שנייה. לא הבנתי, מה זה האותיות והאכילה? הוא סתם לקח שם מינוחים... שהוא ניסה להסבור, אני אקרא לכם את הטקסט. תסתכלו, רבי נחמן אומר שיש דבר שנקרא שלמות לשון הקודש. אז הוא מסביר, יש פה איזה הסביר ארוך, אני אקרא לכם את זה. כי בכל דבר, זה בתורה י"ט באות ו', כי בכל דבר יש כמה צירופי אותיות, ועל זה שלמות הקודש מתגדלים כל האותיות, ומי שיכול, ובתורה י"ט באות ז', הוא כותב, ומי שיכול להתעורר, לעורר, את התנוצצות האותיות שבכל מעשה בראשית שיש בכל דבר, שהכוונה מי שמשיג את התכלית שיש בכל דבר, אותיות הכוונה צורות. עוד זה צורה. מי ש... וכל דבר יש לו צורה, כי כל רצון זה צורה. כל רצון זה צורה. ומי ש... למה אתה לא רוצה לצורה? כי רצון זה צורה, אתה רוצה שיהיה בצורה מסוימת. אתה רוצה משהו? משהו שתחור. הרצון הוא צורה של אות, כאילו יש אות שנקראת צורת חדר כזאת, יש אות שהיא צורת מרפסת, יש אות שהיא... כל וריאציה זה צורה, זה אות. ומי שזוכה לעורר את זה, אז אכילתו ושתייתו וכל תענוגיו, אינו אלא מתנוצצות האותיות שבאכילה והשתייה, כמו אלוהים, שומר ויטב ליבו, בחינת ההתנוצצות האותיות של למד בית 32 אלוהים, שהוא מעשה בראשית, שיש בכל דבר, בדיוק כמו שהוא אמר פה, ומשם צריכים שתהיה עיקר האכילה ושתייה ושאר התענוגים. שזה בדיוק מה שאומר פה, שמשיג את התכלית בכל דבר. זה אותו רעיון. אם אתה תצליח לחוות את ההבנה, אם תבין למה כל דבר קיים, אז אתה גם תמיד תהנה. אבל אתה לא נהנה מהלבוש החיצוני. אתה נהנה מהלבוש החיצוני, כי בפרקטיקה אתה רוצה אותו. אבל אתה נהנה ממשהו פנימי יותר. מהחוויה האלוהית שבדבר, לא מ-אני בן אדם רוצה, מה זה אני בן אדם רוצה? זה אומלל, אני בן אדם רוצה, זה הוא בן אדם אומלל לחווה את זה. אבל עכשיו אנחנו נעשה הפסקה ונמשיך. המשכנו עכשיו, אנחנו נמשיך עכשיו שאלות כלליות, או אני רוצה להמשיך את עוד ג', אלא אם כן יש שאלות על הנושא הקודם. בוא נמשיך את עוד ג' ועוד נזור. כן, בוא נמשיך את עוד ג', יאללה. תקרא אתה, נו. אני קורא. עכשיו אתה, למה אתה תקרא? כי זה בדיוק כתוב פה, אתה לא יודע מה כתוב פה, את הסטטוס שכתבת בפייסבוק מהטקסט שאני כתבתי בספר החדש. אוקיי. אתה תראה שכתוב פה את אותו שכל. אוקיי. ולפעמים חושב אדם בעצמו שיש לו רחמנות על העולם ורוצה בהנהגתו. ובאמת זהו הרודף אחר הכבוד,
ותולה רדיפתו ברחמנות, ובאמת הוא רחוק ברחמנות הזה. כי כל זמן שאין לאדם אמונה בשלמות, שאין שלמות אחריו... תקרא את זה עוד פעם, זה ביטוי שלא מצאתי אותו בשום ספר, זה פעם ראשונה שבכלל נתקלתי בביטוי הזה. שלמות שאין שלמות אחריו. אז תקרא עוד פעם, כי כל זמן שאין לאדם אמונה בשלמות, שאין שלמות אחריו, בוודאי אין לו לקבל המלוכה והנהגתה. זה ההנהגה. ההנהגה, סליחה. אין לו? אין לו. אנחנו נסביר. לא, רגע, תמשיך, ואפילו... ואפילו מי שמאמין באיזה דבר שהוא, מדרכי האמורי, אף על פי שהוא מאמין בהשם יתברך, בוודאי אין לו לקבל המנהיגות, כי המנהיגות עיקרה מבחינת רחמים. ועיקר רחמים בהסרת עקום. מה זה עקום? עובדים כוכבים ומזלות. והסרת עקום, הכוונה שאתה מפסיק להיות מטומטם. מפסיק לחשוב על דברים שאין להם כוח, שיש להם כוח. מה זה אליל? אליל זה דבר שאין לו כוח, שאתה חושב שיש לו כוח. כל זמן שנגיד עכשיו עומד ליפול עליך עץ מלמעלה, ואתה מפחד מהעץ, אז אתה עובד אלילים, כי אתה חושב שלעץ יש כוח לפגוע בך. פשוט. אתה. אפילו שמץ עקום, ואפילו כשהוא אומר צבי הפסיקו, אין לו רחמנות בשלמות. בכן אין לו לקבל המנהיגות אפילו מי שיש לו אמונה גדולה, עד שיפשפש את עצמו, שלא יישאר אצלו אמונות שאין צריך להאמין, כגון דרכי האמורי הנ"ל, ושיהיה תמים עם השם אלוקיו, אז הרחמנות באמת ולא ראוי להנהיג. אבל מי שאין לו אמונה בשלמות, ונדמה שיש לו רחמנות על העולם, ורוצה להנהיג את העולם, זה בחינת, והמלכות תהפך למינות, כי מעט המינות... מינות הכוונה כפירה. כי מעט המינות פוגע במלכות, בבחינת ההנהגה, ומהפכה למינות, כמו שמהפך את המלכות לעצמו, שהוא מין המעט. שהוא מין מעט, שהוא כופר קטן, אבל המין מעט כאילו הוא כופר קטן. עכשיו, מה זה אומר? אז בואי גם מהתחלה. אז ולפעמים, פה רבי נחמן שולל את כל השיטות שבעולם, את כולם בעיקרון. את כולם כולל כולם. ובכלל זה, אם אנחנו מדברים בהקשר הדתי, גם את משה רבנו או כל אחד אחר. למה? כי הוא מדבר על ההשגה האלוהית הכי שלמה שיש. וכל זמן שאין לך את ה... כל זמן שאתה לא יודע, בוא נדבר בצורה הדתית. כל זמן שאתה לא יודע את אלוהים כפי מה שהוא יודע את עצמו, אתה לא באמת יודע את אלוהים, אתה עצמך בכלל עובד אלילים, אתה רק חושב שאתה מרחם על אנשים, אתה בכלל מחפש כבוד, ואתה עצמך אליל, ואתה עצמך בכלל פסל, ואתה בכלל עובד את עצמך. וכמובן שאתה לא יכול לקרב אנשים לאלוהים, כי אתה אפילו לא יודע מה זה אלוהים בכלל. ומאחר שאילו ידעתי ואיטיב, ומאחר שמי שאמר את המשפט הזה בא לומר שאי אפשר להיות הוא ולכן אי אפשר לדעת אותו, אילו ידעתי ואיטיב ולא איטיב ולכן לא דעתיו, ומילה זה אומר שמה שהוא אמר היה שקר. למה? כי זה מה שהוא אמר קודם. הוא אמר קודם אני לא יכול לדעת, אבל אמרתי להם אתה לא במוחלט, איך אתה יודע שאתה לא יכול לדעת? זה כמו אילו ידעתי ואיטיב, אבל אם לא, ואני לא יכול להיות הוא, ואני לא יכול לדעת אותו. אבל אם אתה יודע שאתה לא הוא, מי שמחה להחליט שאתה לא יכול להיות הוא, אבל אתה לא יודע את הכל. אם אתה עוד לא יודע את הכל, אם אתה לא אלוהים, אז איך החלטת שאי אפשר להיות אלוהים? רק אלוהים יכול להחליט אם אפשר או אי אפשר. רק במוחלטות אתה יכול לדעת מה אפשר. זאת אומרת, כל דבר שאתה אומר אי אפשר, זה בעצם סוג של כפירה. נכון? זה לא כפירה, סוג של טיפשות, שבן אדם מאמלל את עצמו סתם. כן, סוג של שיגעון. כי למה שתגיד אי אפשר? אתה לא בטוח בזה. גם אפשר זה גילוי למוחלטות, אתה אומר. אולי אומר זה בעיני פרספקטיבה של מוחלטות. במוחלטות, רק אלוהים במוחלטות. לא, אמרנו שאפשר להגיע לשם, יכול להיות שם. אם אתה במוחלטות, אתה לא יכול להגיד אילו ידעתי ואיתי ולא איתי ולא ידעתי. הרי המוחלטות זה רק אם איתי ודעתי, רק אז אני במוחלטות. רבי נחמן, בכל הספר הזה, הביא פעם אחת המשפט אילו ידעתי ואיתי, אבל הוא הביא את המשפט הזה על דרך החיוב. הוא אמר, רק לאלוהים יש שלמות. איפה הוא הביא את זה? בית תורה.
אביא את זה בתורה כ"א, נראה לי. הוא אמר, רק לאלוהים יש שלמות. כן. הוא אומר, ואיך, הנה, תסתכלו, בתורה כ"א, רק זה, הוא אומר, רק לאלוהים יש שלמות, ולאף אחד אין שלמות. ואיך תוכל שגם לך יש שלמות? על ידי, אם הוא אומר אקסיומה, רק לאלוהים יש שלמות, אז איך גם לך יש שלמות? רבי נחמן אומר, על ידי שתדע מה זה אלוהים, גם לך יש שלמות, כי אילו ידעתי ואיטיב. ולכן אם תדע אותו, תהיה הוא, ואז גם לך יש שלמות. הפוך, רבי את המשפט הזה. כאילו כאן אומרים ידעתי ואיטיבים, שאני אומר, לא, אילו ידעתי ואיטיב, ולכן תדע אותו ותהיה הוא. ואני אסביר לכם, אתה כבר הוא. ואם תדע שאתה כבר הוא, אז תחווה אותו, אתה כבר הוא. אתה כבר בשלמות, ואם תבין מה זה השלמות, ואיך אתה מחובר אליה, ואיך הכל מתאחד וזה, אז אתה תחווה את זה. זה לא אילו ידעתי ואני לא הוא, אז איך אני אהיה הוא? אתה הוא. זה כמו אלוהים אומר, ואיך אני יכול להיות אלוהים? אתה לא צריך, תקשיב, בן אדם אתה אלוהים. תפעיל את השכל, אם תבדוק מה זה אלוהים, אתה תבין שאתה זה אלוהים. אז אתה תחווה את אלוהים. ואז תחווה את השלמות של אלוהים. אתה אומר כל הזמן את המילה יותר, כי אתה מתכוון את דרגת התבוננות? אלוהים זה תפיסה. תפיסת מציאות. אני אסביר לך למה לא. למה התשובה למה שאתה אומר היא לא. כי כשאתה אומר אותה, אתה בעצם מבדיל אותה משאר ההגדרות. נכון? כשאתה אומר לי, האם אתה מתכוון לזה, אתה בעצם בא לומר לי, רגע, אולי זה לא כולל רגשי, אולי זה לא כולל... לא, לא. זה המקום שבו אין לך את ה... למה הוא התכוון. אין להגדר לך, אז מה זה כן? שאין לך את מה זה כן, שאין לך את הכן ולא. אני מדבר, אבל אני לא. יכול להיות שאנחנו לא מדברים על אותו דבר. אנחנו לא מדברים על אותו דבר. סתם, בוא נסביר, כן. אני רוצה לדעת מה אתה מדבר. כן, אתה מדבר כל מיני. אלוהים בפשיטות הכוונה להבין את המציאות. לא, אני אומרת שכולם רוצים. אלוהים בפשיטות שתבין. אלוהים בפשיטות... שתבין מי אתה. שתגיד אני, תדע למה אתה מתכוון. זהו, מורכב מדי. פעולה, דרישה, כאילו לא לגיטימית. זאת אומרת, אני רוצה, אני מפחד, אני לא רוצה, אני כאילו, מה זה אני? זהו, תסביר לי מה זה אני, זהו. אני זה חלק מאלוהים. מה זה אלוהים? לא יודע. אז מה זה זכר? האם בעבודה שלך אתה... זה כמו נגיד, לא, אני אומר סתם, אלה שאומרים שזה חלק מאלוהים. זה כמו לדוגמה, נגיד, שאני אגיד מילה בסינית, אם מישהו שאל אותי מה זה אומר, אז אני אסביר לו את זה בסינית. זה לא ענה כלום. כמו, מה זה, לא, כי בן אדם משקר את עצמו, אומר, מה זה אני? אני זה חלק מאלוהים. אוה, הנה הבנו. אבל אתה לא מבין מה זה אלוהים. אז מה זה זכה שאתה חלק מאלוהים? אז מה זה כן? זה, אז מה זה אלוהים? שנייה, אני רק מסביר, אמרתי לך, אלוהים פירושה שתבין מי אתה. זהו? אתה רוצה, יש משהו יותר קל? מה יש יותר קל? אלוהים מרושע שפעם אחת תגיד משהו אמיתי. כל חייך פעם אחת תגיד את האמת, פעם אחת תגיד את האמת. פעם אחת תבין את האמת, פעם אחת תחשוב משהו שהוא באמת ככה. משהו שהוא באמת ככה. אני אדוני אלוהיך האמת. מדהים, מה זה אומר? אלעזר, מה זה אומר, אה? לא יודע. הבאת לנו עוד פעם חיזוק מהפסוק. אין לזה משמעות. אין לזה משמעות, תצא מהאחיזה בפסוקים. אוקיי. לא, אני מדבר אליו, הוא כמובן אומר לי, זה הפירוש של הפסוק הזה. אני אוהב לאחז כזה בדברים האלה, לא יודע. אתה רוצה לאחז בפסוקים, תגיד כן. רוצה לאחז בפסוקים? אני בעד לאחז בפסוקים. אבל, כי זה כן נחמד, שאתה לוקח את השכל שלי ולפיו אתה מפרש את העולם, אוקיי? אבל בוא תנסה לעשות את זה על הפסוקים ההפוכים. תנסה לקחת את הפסוקים ההפוכים, תנסה לקחת רעיונות הפוכים למה שאני אומר, ולהסתכל פנימה ולהגיד לי, גם הוא התכוון לזה. כמו שאני הסברתי לך שצדיק זה מי שמרשיע את המציאות. הבנתי, בקשים אתה... כאילו, אל תדע לך לנו את הפשוטים, זה הוא התכוון לשמע. לא, תיקח את ההוא שאמר שצריך לא לשמע, ותסביר איך הוא התכוון למה שאמרתי. אוקיי, הבנתי. זה סבבה, כי יש בזה לפחות... תועלת, אבל סתם מה, אתה צריך שיהיה בפסוק, ואם כתוב פסוק הפוך? אתה צודק, לא, אני אבקש שישורים, נו. אבל אני אסביר לך למה זה עוצר אותך. אני אסביר לך את המהות. כי בסוף התהליך אתה לא תקבל אישור. בסוף התהליך אתה תקבל אישור שכל מה שאני אומר זה טעות. אתה יודע ממי תקבל את האישור הזה? מהעולם. הנה יש עולם, שהוא מוכיח שכל מה שאני אומר זה לא נכון.
העולם הזה, השולחן שהוא שונה מהדלת, הוא הוכחה שמה שאני אומר זה לא נכון. לא יעזור לך לאחז בפסוקים, כי בסוף התהליך אתה תגיע למצב שהעולם כולו אומר לך שמה שאני אומר זה שקר. כל העולם. כל העולם מהראשון עד האחרון. כולם כולל כולם, אפילו הקיום שלך אומר לך שמה שאני אומר זה שקר. אוקיי. לכן אם אתה מחפש אחיזה בפסוקים, זה לא יחזיק לך. מה זה יחזיק לך? לכן רבי נחמן אמר לתלמיד שלו, אמר לו, אתם לא מאנשי. אמר לו, יבוא יום שכל העולם יהיה נגדי, מי שאז יישאר איתי הוא מאנשי, הוא באמת איש שלי. מה הכוונה שכל העולם יהיה נגדי? הכוונה יבוא יום, כי אנשים חושבים שרבי נחמן הוא קצת דומה איכשהו למה שקורה פה בכדור הארץ. קצת, כן, תראה, הוא גם דתי, יש לו רעיונות קבליים. אז הם לא מאנשיו של רבי נחמן, כי רבי נחמן זה בכלל משהו אחר בכלל. רבי נחמן אומר, יבוא יום, אתה תתבונן, ואז תבין שרבי נחמן הוא ההפך של כל מה שאתה מכיר. כאילו יש את ההיגיון, קשה להבין את זה, אבל אתה חייב לקלוט. זה כאילו הפוך מכל מה שאתה חושב. כל העולם כולו אומר הפוך ממנו. ואז אתה באמת, עכשיו למי אתה שייך? בוא נבדוק. אין לך, אף אחד לא מסכים עם זה. אפילו רבי נחמן אומר לך הפוך, כי אפילו הדיבור שלו הפוך ממה שהוא מתכוון. אפילו הוא עצמו אומר לך הפוך ממה שהוא מתכוון. עכשיו נבדוק למי אתה שייך, כי כל העולם אומר לך הפוך ממנו. ועכשיו נבדוק למי אתה שייך. האם אתה הולך אחרי האחדות, או שאתה נתקע בנפרדות. ואני אגלה לכם שמי שמגיע למצב הזה, הוא תמיד הולך אחרי האחדות, כי אין לו הרבה ברירות. כאילו אם הצלחת להבין את זה, אז אתה כבר... אז כאילו כבר לקחו אותך. זאת אומרת, אם כבר הבנת כזה דבר גדול, זה רק עניין של זמן עד שתהפוך להיות רבי נחמן עצמו לצורך העניין, כן? שזה הפרק, תקרא את הפרק על התלמיד, מי זה נקרא תלמיד אמיתי. בדיוק בשם כתוב את הטקסט הזה. מי זה תלמיד אמיתי? מי שמתאחד עם הרב. אבל תבינו, זה קונטרסט של כל השכל, כל דיבור ודיבור שבן אדם מדבר, זה הפוך ממה שאני מתכוון שהוא אמור להבין. כל דיבור, כל מחשבה, כל רצון, זה הפוך ממה שאני רוצה שתבין. אני רוצה שהבן אדם יהיה בסוף במצב של הדבר והיפוכו. וכל העולם כולו, כולל גם מה שאני מדבר עכשיו, זה בתוך המסגרת שדבר והיפוכו זה שניים. ברור, כל ברור. לא, אני מבין שאני לא... לכן, אל תאחז לי בפסוקים. אתה חייב לשחרר אחיזה, אתה חייב לאחז באמת. אם אתה לא יודע, תגיד אני לא יודע. ואם בא לך בשביל אתגר המחשבתי, תיקח את הפסוקים ההפוכים ותנסה להבין איך הם מסתדרים. קח את מה שאני אומר, תבדוק, תהפוך אותו ותנסה להבין למה זה אותו דבר. חידדתי לך יותר, קח רעיון, תהפוך אותו, קח טקסט, תהפוך אותו, תגיד לשום דבר אין תכלית, ואפילו למה שיש תכלית אין תכלית, נגיד את התחלת הטקסט, ועכשיו תוכיח למה זה אותו דבר. זה יביא לך שכל, כי בסוף תגיד, אוה, במיוחד זה אחד. הבנו את הנקודה? כן. אה? כן. אוקיי, אז מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, אז פה רבי נחמן בעצם שולל את כולם. את כל, את כולם הוא של, מה אומר? איך אתה רואה ששולל? אבל אני לא הצלחתי לראות, יש קפיצה לוגית, כאילו. אז אני אראה לך. ברור. תראה, הוא לא באמת שולל את כולם פרסונלית, הוא לא אומר, אתה יודע, אני שולל אותו ואותו. אבל הוא שולל... בוא נגיד, הוא שולל את התפיסה של כולם. זאת אומרת, תראה לי אחד בעולם כולו, שקודם כל כולם מנהיגים. אוקיי? כולם מנהיגים. ובוא נראה שנייה. מה זה כולם מנהיגים? כולם מנהיגים. כל אחד ואחד הוא מנהיג. מה זאת אומרת כל אחד ואחד מנהיג? הבן אדם, כל אחד ואחד בעולם הוא מורה דרך רוחני. אוקיי? את מי הוא, אם הוא לא מורה דרך לאחרים, אז הוא מורה דרך לעצמו. לא יודע. או שהוא מלמד אחרים, או שהוא מלמד את עצמו, או שהוא מלמד את הילדים שלו, או שהוא מלמד את השכנים שלו, אבל בעיקר את עצמו בסוף. בסוף הוא מרמד את עצמו. בסדר? אבל כולם מורים רוחניים. ומה רבי נחמן אומר? ולפעמים חושב האדם בעצמו שיש לו רחמנות על העולם ורוצה בהנהגתו. אם עכשיו תלך לכל הגורואים, לכל הרבנים, וכל זה, למה אתה עושה פה? כתך, תראה, אני מרחם על העולם, הם סובלים, הנשמות שלהם סובלות, רוצה לגאול אותם, אני גיליתי את האור, אני רוצה לראות להם טוב.
שזה אחר כך אתה תשאל אותי, במקרה זה מה שרצית לשאול אותי. ולפעמים הוא חושב אדם בעצמו שיש לו רחמנות על העולם, הוא אומר, תראה, זה כמו בבודהיזם, מה יקרה אחרי שתגיע להערה? אז תסביר לכולם איך להגיע להערה, תשחרר אותם מהסבל. ורוצה בהנהגתו, ואז הוא אומר, אני רוצה להנהיג את העולם, זה לא בשבילי בכלל, זה בשבילם, אני בשבילי לא אכפת לי, לא רוצה להם כבוד, זה רק בשבילם, אני רוצה לעזור להם. למרות שזה לא רע בכבוד, אבל אם אתה צריך אותו זה רע. תלוי איך אתה רוצה אותו, אם אתה באמת רוצה אותו, אתה כאילו רוצה אותו, לא משנה, זה עניין אחר. ובאמת, רבי נחמן אומר, זהו הרודף אחר כבוד. ותולה רדיפתו ברחמנות, ובאמת הוא רחוק מרחמנות הזה. רבי נחמן אומר, כל אלה שעוזרים לאחרים, הרב זה כולם עוזרים לאחרים. כל אחד אומר, אני מרחם על האישה, אני רואה את זה, אני מרחם עליו. זה אלטרואיזם כביכול. מה? אלטרואיזם כביכול. קודם כל אני מדבר במילים בעברית. אתה עכשיו רואה בן אדם גוסס, אתה עכשיו בן אדם גוסס, אתה עוזר לו, איך אתה מסביר לעצמך? אני בן אדם רחמן. מה זאת אומרת? אני לא אעזור לבן אדם במצוקה, אני בן אדם רחמן. מצפון, מוסר וכו'. אני רחמן, אני מרחם עליו, תראה איזה מושא זה. רבי נחמן אומר, לא. הוא רודף אחרי הכבוד. מה הכוונה רודף אחרי הכבוד? הוא אומלל, רע לו בחיים. הכבוד הכוונה רצון, רצון שם זהו כבודו, אוקיי? הוא אומלל, רע לו בחיים, ורע לו שהוא רואה את ההוא סובל, ולכן הוא עוזר לו בכלל. הוא רוצה שיכבדו אותו, הוא רוצה שהמציאות תהיה כרצונו. כמו שהוא אומר לי, לא מתאים לי שכולם לא חזרו בתשובה, צריך שכולם יחזרו בתשובה. ותולה רדיפתו ברחמנות. הוא אומר, מה, אני בכלל מרחם עליהם, שלא יסבלו, הם חלק ממני, אנחנו גוף אחד. ובאמת, הוא רחוק מהרחמנות הזה, אין לו שום קשר לרחמנות. הקשר בין הרחמנות, אין שום, בכלל לא יודע מה זה רחמנות, הוא לא יודע מה זה טוב, לא יודע מה זה רע, לא יודע שום דבר, הוא כבר החליט שהוא צריך שלכולם יהיה טוב. יש מלא אנשים שיש להם קונספט שלכולם יהיה טוב, אתה יודע מה זה טוב? אתה טוב לך כבר שאחד עשו, כולם יהיה טוב. ותבינו, בן אדם לא באמת יכול לרחם על אחרים. למה? כי אם אתה מרחם על אחרים, זה אומר שרע לך. כי אתה חושב שרע להם. זאת אומרת שמשהו בעולם שלך לא מספיק טוב. כן, יש את המודל הזה. אם אתה רוצה לעזור למישהו, אז אתה לא יכול לעזור לו. אז אין מקום מבחינתך לרחמנות? אין מקום לרחמנות כפשוטו. אין מקום לרחמנות. אין מקום לרחמנות שהיא רק רחמנות. אז זה לא רחמנות. אין עניין של לחשוב שמישהו אחר רע לו. אני רואה שרע. אתה... הוא צועק, כואב לו. רע לך על מה שקורה לו. אם עכשיו... אני מסכים. יש לי שאלה, אם עכשיו הייתי מרביץ לקיר, כמה היה לך רע? לא. אז למה שאני מרביץ לא רע לך? איך אתה יודע, הוא קיר? איך אתה... מה אני מניח? אבל זה אפשר לשאול שאלות, אבל אני מניח ש... אז הפירוש בתוכך הוא דפוק. לא אומר שרע לו. אתה אל תגיד רע לו. תגיד רע לי שאני חושב שרע... תגיד, אני מספיק טיפש, כדי לחשוב שאם הוא יש לו צורה כמו שלי, אז יש לו תודעה כמו שלי, ואז כנראה שאם היה קורה לי, היה לי רע, אז אני חושב שגם הוא רע לו, אז אני חווה את זה לבשרי, אז רע לי, אני רוצה לעזור לו, כדי שלי לא יהיה רע. אבל הוא בכלל לא קשור אליו. אין לי שום קשר אליו. אז אם תראה עכשיו שני, בן אדם מרביץ לי ילד קטן, לא תלך להפריד? אני אפריד, כמו שאני מפריד לך, שאת מרביצה לעצמך. אני כן. אבל זה משהו אחר. אתה בא ממקום אחר, אתה מתכנס, זאת אומרת, אתה בא... זה לא ממקום של רחמנות. זה לא אומר רחמנות הקלאסית. אלוהים עכשיו רוצה שהוא ירביץ לו. מי אתה שתתערב? חשבת על הפרט השולי הזה? לא! צריך להציל אותו! אבל גם אלוהים רוצה שאתה תפריד ביניהם. נכון, השאלה מה אתה חווה. מי אתה שתתערב? נכון, בכל דבר שווה. לא רק זה, שנייה, זה נגיד, אלוהים רוצה שתהיה רעב, מי אתה שאתה אוכל? איזה זכות אתה מרחם על הגוף שלך ואוכל? אלוהים רוצה שתהיה רעב. מה, אתה יותר רחמן מאלוהים שרוצה שתהיה רעב? אבל אתה מבין, עכשיו כל השיקולים, נגיד שורים מישהו מתעלל במישהו אחר, ואיזה שיקולים לעזור לו. אבל אלוהים לא יודע את השיקולים האלה. אתה באמת חושב שאתה מציל אותו. אבל גם אלוהים יודע את השיקולים האלה, בכל זאת הוא עושה שהוא יסבול. ושלח אותך לעזור לו, אולי. השאלה מה אתה חווה? האם אתה באמת חווה ששלח אותך? איך שלח אותך? אולי שלח אותך להסתכל עליו ולירוק עליו. אתה שלח אותך לעזור לו. לאופציה. איך אתה יודע? אתה חווה. אז כשתהיה אלוהים, תבין מה לעשות. עד שאתה לא אלוהים, אז אתה סובל, כי אתה אומר, הוא רע לו, וצריך לעזור לו. אז אתה לא רוצה בשביל אל תעשה? לא. עד שאתה לא תאכל,
גם לרחם על הגוף שלך זה גם נקרא רחמנות. עד שאתה לא, אז אתה מנסה להבין. אז אתה אומר, אתה אוכל, אבל אני יודע שאתה משוגע. לא. אוקיי. תנסה להבין. לא אמרתי, תדע שאתה משוגע, כי זה גם שקר. אוקיי. כי תדע שאתה משוגע, זה עוד פעם שקר. תנסה להבין. יש בתורה בחלק ב' כי מרחמם ינהגם, הוא מסביר מה זה רחמנות. רחמנות הוא בן אדם שקורא לו דבר שהוא לא נהנה מזה, זה רחמנות. כי אתה מרחם על אלוהים שהוא לא יודע שהוא אלוהים, זה רחמנות אמיתית. הבנתם? עכשיו בוא נמשיך. מה רבי נחמן אומר? כי כל זמן שאין לאדם אמונה בשלמות שאין שלמות אחריו, בוודאי אין לו לקבל את המלוכה ואת ההנהגה. רבי נחמן אומר, כל זמן שהאמונה שלך, מה הכוונה האמונה? פה אפשר להסתכל על הרבה מה הכוונה האמונה וכו', אבל בעיקרון, כל זמן שיש לך עבודת אלילים אפילו קצת, מה שמסביר אחר כך דרכי האמורי, שאתה אומר הצבי הפסיקו, הכוונה, קרה לי, כל זמן שאתה לא תופס את המציאות כפי מה, לא ניכנס פה לכל הדוגמאות. יש פה דוגמה, מה זה נקרא צבי הפסיקו, ומה זה נקרא דרכי המורי, אבל בעיקרון, כל זמן שאין לאדם, שיש לאדם טיפה עבודת אלילים, מה זה נקרא עבודת אלילים? מה זה אליל? אליל זה אל, שאין לו כוח, ואתה מתפלל עליו למרות שאין לו כוח, נכון? זה נקרא אליל. עכשיו, כל דבר, נגיד שבן אדם אוכל אוכל, נגיד בן אדם עובד, למה עובד? כדי שיהיה לו אוכל לאכול. עכשיו, הוא עובד אלילים. כי הוא חושב שהאוכל ייתן לו את הכוח לחיות. הוא מעליל, הופך לאליל את האוכל. הוא באמת חושב שהחתיכת אטומים הזאת היא זאת שעושה לו מה להרגיש. הוא עובד אלילים. כי הוא מייחס כוח לישות שאין לה כוח. עכשיו זה נכון שבחוקיות שלנו, המחוקק כרגע עושה שתחשוב שהכוח פה כדי להניע אותך לאכול. אבל מה אתה זוכר? האם אתה זוכר באמת שזה המחוקק מביא לך את הכוח? שבמקרה גם מחוקק הזה הוא אתה? לא, לא, שאתה אומר, לא, לא, אני לא רוצה שהוא יקרה לי, שהוא יעשה לי, מה אתה מפחד? באמת, זה נקרא עבודת אלילים, לכן כולם עובדי אלילים. אפילו נגיד שאתה רואה קיר, אתה לא עובר דרכו, נכון? כי אתה אומר, הקיר יש לו כוח שלמנוע ממני לעבור דרכו. אז אתה עובד אלילים. אתה יודע למה אתה לא יכול לעבור דרך קיר? כי יש מישהו שהצליח לגרום לך לחשוב שאתה לא יכול לעבור דרך קיר, זה בכלל לא קשור לקיר. אלוהים לצורך העניין. הסיבה שאתה לא יכול לעבור דרך הקיר זה שאתה משוכנע שאתה לא יכול לעבור דרך הקיר. משוכנעתי. אתה כרגע משוכנע. זה החוקיות שאני מכיר. זה מה שגורם לך לא לנסות לעבור דרך הקיר. זה נכון. וגם אם תנסה אתה לא תצליח, כי אתה לא באמת חושב שאתה תצליח. אתה יודע, השאלה אם אני עובד את החיים. אני גם לא יכול לעבור דרך קיר, אבל אין לי בעיה עם זה. אני לא מרגיש מוגבל, כי אני מחוקק את החוק שאני החליט להיות מוגבל בתפיסה של הקיר. אבל אם אתה חושב שהקיר מונע ממך לעבור, ואתה לא מבין שיש משהו שעכשיו מעמיד אותך פה, וזה בכלל לא קשור לקיר, אז אתה עובד אלילים. אם אתה נגיד הולך ומקבל מכה ברגל מהשולחן, אתה אומר, אך, השולחן הזה, אז אתה עובד אלילים. אתה עושה שהשולחן, מה אתה רוצה מהשולחן? וסובב אותו רעיון. אם אתה אומר, אני שמתי משהו בחיי, אז אתה גם עובד אלילים, אני. איך, מי אתה בכלל? מי זה אני? איך, מה, איפה אתה? מה, מי אתה בכלל? זה מתחיל מעניין, זה אחוז. כשאתה עושה ממשות, יותר מזה, כשבן אדם עושה ממשות, שאומר, יש אני, זה גם עבודת אלילים. הוא בעצם חושב שיש משהו שחי בלי הראשון. כשאומר אני, זה נקרא נפרדות, אני ולא אני. בסדר? שזה גם נקרא עבודת אלילים, כי הוא כאילו נותן חיות לישות שנפרדת מהמהות שלה, מהצורה הראשונה שהיא לפני הצורה, לפני אני והלא אני. בקיצור, כל מחשבה זה אפילו עבודת אלילים. ומה זה משנה שעובדים אלילים? הרי זה כל הכיף. אני לא אמרתי שזה רק. לא, אז כאילו, מה העניין? זה לא הנושא. אני רק מסביר לך מה רבי נחמן אמר, שכל זמן זה שאלה אחרת. כל זמן, זה באמת שאלה אחרת. כאילו, אני רק רציתי להסביר מה זה נקרא עבודת אלילים. כל אתה יודע מה רבי זה שאתה עובד אלילים? אני אסביר לך, לא, לא, כי זה חשוב לגבי רחמנות. כי אתה יודע מי עובד אלילים? כל ישות שהיא לא אלוהים. רק אלוהים לא עובד אלילים. אתה יכול להגיד שאלוהים עובד אלילים.
הוא לא באמת עובד אלילים אבל, כי הוא אלוהים. אתה יודע לך, אתה מדבר אחרי, אז אתה אומר שהוא לא. אבל נגיד שהוא כן, וזה הכיף שלו. שתעבוד אלילים כמו אלוהים, זה הכיף שלך. אבל אלוהים לא באמת חושב שמישהו יכול לפגוע בו. הוא לא באמת חושב שיש משהו שנפרד ממנו. לא, זה כל הכיף, שהוא יכול לחשוב ככה, זה הכיף שלו. אה, בסדר, זה אני לא, זה אני בעדך. כל העולם שלנו זה אלילים, מה רבה אלילים? אם לא היה, אני לא נגד אלילים. אבל זה אלילים הפרספקטיבה של אלוהים. לא, הוא עושה שכאילו... בסוף התהליך... זה השעשים... בסוף התהליך, כשאתה רואה קיר, אתה אמור להבין שהוא מונע ממך לעבור. נכון. מה נכון? אבל... שנייה, מה אמרתי? אני חייב להסביר לכם. אמרתי שכשאתה לא מצליח לעבור דרך קיר, ואתה חושב שהקיר לא נותן לך לעבור, אז אתה עובד אלילים. כאילו שזה לא נכון. בסוף... ואמרתי עוד דבר, שכשאתה מקבל מכה בשולחן ברגל, אתה צריך לדעת שזה לא השולחן. בסדר? ושהאש שורפת אותך זה לא האש. עכשיו אתה צריך לדעת שבסוף התהליך, כשאתה לא יכול לעבור דרך הקיר, אתה צריך לדעת שזה בגלל הקיר, שהקיר הוא זה שגורם לך שלא תוכל לעבור, אבל גם כשאתה מקבל מכה ברגל זה בגלל הקיר, וגם כשאתה נשרף באש זה בגלל הקיר, וגם כשיש עכשיו רעידת אדמה בצד השני של העולם זה בגלל הקיר הזה, הכל זה בגלל הקיר הזה. ואותו דבר במקרה, זה הכל בגלל השולחן הזה. והכל בגלל זה. כי אתה חווה את האלוהים על כל דבר. כי מה שאמרתי עכשיו, אמרתי, אל תחווה את האלוהים, אל תיתן את הכוח לישות. תבין שהכוח נמצא בחוץ. יש כוח אחד שנמצא מחוץ להכל. אבל זה גם עבודת אלילים, זה גם מפרדות, כי אני מפריד את הכוח מהדבר. אבל אני מפריד את הכוח המצומצם, כי אתה אומר, לשולחן יש כוח לתת מכה ברגל, לאש יש כוח לשרוף, לקיר יש כוח שאני לא יעבור, לגשם יש כוח זה. אז אני אומר לך, לא. כל תחשוב שיש כוח אחד שעושה את הכל, ועכשיו תחווה אותו לכל דבר. שכל דבר בעיניך יהיה אלוהים. שאתה תמיד תחווה את האלוהים, שמבחינתך הקיר הוא אלוהים, הוא הראשון שעושה, עשה, עושה ויעשה, שתמיד קיים. וזה שאתה לא ראית אותו פה אתמול, זה כי הוא הסתיר את עצמו פה אתמול, ועכשיו הוא התגלה לך פה אתמול. כל דבר ודבר, זה נקרא שהאפשרי נכלל במחויב. תנדע? ואז האפשרי, ואז המחויב חוזר חזרה להיכלל באפשרי, שאתה חווה את מחויב המציאות על כל דבר. בסוף התהליך אתה כן צריך לעבוד אלילים, אבל באמת תעבוד אותו, באמת תבין שכל דבר ודבר זה אלוהים אינסופי, עם כוח אינסופי שמחיה את כל המקום והזמן והיה הווה ויהיה. כי אחרת אתה עוד פעם מפריד, כאילו קח את החוויה האינסופית של אלוהים, ועכשיו תלביש אותה על כל צמצום. אוקיי. אז קודם כל מסבירים לך שתמיד שזה אחד, אז זה עכשיו תמיד שזה כל אחד. אז זה עוד פעם נפרד, זאת אומרת, קח את החוויה של אלוהים, ותלביש את זה על משהו. ועכשיו נגמר, עכשיו כבר אין לך אלוהים וזה, עכשיו זה גם, הוא גם רק, הוא גם שולחן שאין לו שום כוח, הוא גם שולחן שיש לו כוח רק למנוע אותי לעבור דרכו, אבל הוא גם אלוהים. שיש לו את כל הכוחות כולם. המצוי הראשון, מחויב המציאות, את כל זה תחווה על השולחן. תחווה שהוא המצוי הראשון, מחויב המציאות, העין סופי, ממלא את המקום ואת הזמן, מחיה את המקום ואת הזמן, על השולחן תחווה את זה. אז אתה תמיד תהיה באינטראקציה עם אלוהים. עכשיו, איך תחווה את זה? אם תבין שזה ככה, אז תחווה את זה. הבנת? את הנקודה. וזה גם וגם. זה גם רק שולחן, אבל זה גם רק אלוהים. כי בקצה האחרון אין הבדל בין הנפרדות לאחדות. אז גם השולחן הוא רק אלוהים. הוא רק אלוהים. אבל אז רבי נחמן אומר שכל זמן שאין האדם אמונה בשלמות שאין שלמות אחריו, מה הרעיון של אמונה של שלמות שאין שלמות אחריו? הכוונה היא שהרבה אנשים אומרים, כן, אני יש לי אמונה בשלמות. רבי נחמן אומר שאין שלמות אחריו. כי גם המילה שלמות היא מילה מאתגרת, אבל יש כאלה שאומרים, נכון, יש לי אמונה בשלמות, כפי יכולתי נגיד, וכל, זאת אומרת שאין שלמות אחריו, שאי אפשר בשום תיאוריה בתיאוריה להיות יותר בשלמות. כשתהיה שם, כל זמן שאין לאדם אמונה בשלמות של שלמות אחריו, אין לו לקחת המלוכה ואת ההנהגה. ואני אוסיף, שזה גם ברור, לא רק שאין לו לקחת המלוכה ואת ההנהגה על אחרים, גם צריך לדעת שהוא לא יודע להנהיג את עצמו. זה אותו דבר, אם אתה לא יודע להסביר להוא איך ללכת, אז אתה גם אתה לא יודע איך ללכת. ואתה חייב לחפש מישהו, שזה לא דווקא מישהו, הכוונה שכל,
שנראה לך שהוא הכי קרוב לאמונה בשלמות שאין שלמות אחריה, וממנו לבקש שאני אהיה אותך. כאילו, הכר את מצבך. דע שאינך יודע, לחפש תפיסת מציאות, שכל, שיכולה להיות מלובשת בגוף, או בספר, או במשהו, ושהיא תוביל אותך. התפיסה שבאה מהפרספקטיבה של האמונה בשלמות של שלמות אחריו, שהיא תוביל אותך, כי היא יכולה להוביל אותך. והיא יודעת מה זה רחמים. זה כמו, היה פעם מישהו שאל אותי הנושא של רחמנות, נראה לי, משהו היה משהו כזה, שאמרת את ה... שכאילו, אתה לא מרחם עליה, אז אמרת, אתה כן מרחם, אני כן מרחם עליך, אז בכלל הפוך. יש פה, תבינו, בכל מקרה, הרחמנות, אז היא נתפסת אחרת, כשאתה מבין שהכל אחד, אז קודם כל הכל טוב לך. זה לא רק הרחמנות, זה הכל, זה לא רק הרחמנות, הכל נתפס אחרת. כן, כן, אבל אנחנו מדברים פרספקטיבה של הרחמנות. אז אפשר להגיד שרחמנות באה, הרחמנות הסטנדרטית. רגע, רגע, רק נסיים את הקונספט, אחר כך נמשיך על זה. רבי נחמן אומר, אבל כל זמן שאין לאדם את האמונה הזאת בשלמות שאין שלמות אחריה, הוא לא, נדמה לו שיש לו רחמנות, והוא רוצה להנהיג את העולם, אבל בכלל הוא עובד אלילים. ותתבוננו סביב, ותראו מלא זה. וזה לא רק סביב, גם כל אחד יכול להסתכל על עצמו, וגם למצוא את האליל התורן, שאותו עובד ערב בוקר וצהריים. כל הזמן. מתוך רחמנות, כן. הוא מרחה, הוא אומר, מה, אני לא רוצה לסבול. אתה לא רוצה לסבול, אתה בכלל מה זה סבל, אתה מה זה טוב, אתה מה זה מה. אז נגיד שאדם מרחם היום בצורה רגילה, כשאדם מרחם היום, רחמנות רגילה. שזה רחמנות בגשמיות, לצורך העניין. אוקיי, אז בעצם זה מראה, זה מעיד עליו שהוא בעצם לא תופס את המציאות. זה מעיד עליו שהוא אכזרי. לא, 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 זה לא מעיד עליו. החיצוני לא מעיד על הפנימי. לא יכול להיות. אתה, זה טוב שיצא לבצנרה. אתה רוצה להסיק מהלבוש החיצוני על הפנימי. אתה אומר, אם הוא מרחם בגשמיות, אז הוא, אין לו, יש לו בעיה ברוחניות. לא, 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 אבל הבנתי, יכול להיות שאם אתה בזה, אבל אתה יכול בגלל. אתה גם וגם, לא סותר, אני יכול להיות רעב ולאכול. מה הבעיה בזה? אני מרחם על הגוף שלי שרעב. אני אפילו מרחם עליך, מסביר לך. מה זה שונה? זה דבר. אוקיי, אבל בכל זאת, כשאנשים מרחמים היום בשכל רגיל, לזה קוראים רחמי רשעים אכזרי. הם אנשים אכזריים. אז אפשר להניח שהם בעצם ממילא אין להם תפיסה של שלמות? זאת אומרת, ככה אני יודע ש... אתה לא יכול להניח על מישהו אחר לפי פעולותיו מה הוא עוד. על עצמי, על עצמי. על עצמך אתה לא צריך להניח, אתה יודע שאין לך תפיסה של שלמות. אז מה הוא לימד? הוא הסביר שבן אדם ידע לעצמו שכל זמן שאין לו אמונה בשלמות שאין שלמות אחריו, הוא לא מבין שום דבר, הוא לא יכול אפילו לא לעזור לעצמו, כל שכן שהוא לא יכול לעזור לאחרים. אני אקצין לך, אפילו בן אדם שאתה מביא לו אוכל לאכול, אתה לא באמת יודע אם זה טוב או רע. אולי בכלל צריך תכלית החיים זה למות, ועזרת לו עכשיו לסבול יותר. אל תצחק, אני מדבר ברצינות. בסוף מתים, נכון? אז התכלית החיים זה למות, נכון? עכשיו, אתה עוזר למישהו לאכול, אתה בעצם גורם לנזק. אני לא אומר שאתה גורם לנזק, אבל איך אתה יכול להיות בטוח בזה? חולה סופני שרוצה למות ומחברים אותו למכונות, זה אכזריות או רחמנות? תלוי מן, אתה מסתכלים, אבל פה קל להבין למה זה רחמנות, תרחם עליו, זה נקרא שזה מוות חסד, איך זה נקרא? עמדת חסד. סליחה, ואם הוא סובל פחות, ועכשיו נשאר לו לצבול עוד 20 שנה, זה לא עמדת חסד? מה ההבדל? מי החליט איפה החסד? מה? כי הוא לא יכול לדבר, והוא כן יכול לדבר. כאילו זה סתם. מי שם אותך בכלל דיין? כן, אני אומר, אבל נגיד שעכשיו בן אדם נגיד, זאת אומרת, כן, הוא צעיר שלא ימות, יש לו עוד הרבה שנים לחיות. אז תעשה לו מדד חסד. עכשיו, אני לא אומר שזה התפיסה, אני רק רוצה להראות את האנשים שמשקרים את עצמם. זה המדד חסד. זה רחמנות. מה החלטת? לא, כי זה עד כאן צריך לחיות, עד כאן צריך למות. איך החלטת? מי החליט איפה זה הרגע של שמשם ולך זה? מי החליט? עכשיו, לכן חייב לבדוק. ועד אז מה יעשה? עד אז ימשיך לחיות לפי ההיגיון, אבל יבין שצריך להבין. יבין שזה שקע זה כבר. גם לגמרי יש רחמנות, בעלי חיים יש הרבה צילומים של טבע, שיש שם רחמים ועזרה. יש גם מלא אכזריות. נכון, נכון, אבל עדיין יש שם גם את הנושא של רחמנות ושל בעלי חיים שעוזרים. אני יכול לתת לך דוגמה, נגיד שיש שריפה. נגיד שיש שריפה, נגיד שעכשיו היה שריפה ביערות הכרמל וירד גשם, אני יכול להגיד זה רחמנות.
השמיים ראו ששריפה, הורידו גשם לחבות את האש. כל דבר אפשר לייחס לו רחמנות. כל דבר גם אפשר לייחס לו אכזריות. אפשר להגיד שהוא הציל את החיה, הוא יתאר עליו שתסבול יותר. תתחיל יותר זמן, תסבול יותר. לא רק לשם, לא רק לשם. רגע, אבל בטבע... אני לא אומר שאין דבר כזה רחמנות. מה? מה, דוגמה אם שלוקחת גורים של מישהו? כן. מה זה רחמנות? האריה טורף את הילדים שלו. האריה טורף את הגורים שלו, אוכל אותם. האריה טורף את הילדים שלו. יש אכזריות ויש להפך, כל מיני מקרים. אבל כל רחמנות היא סוג של אכזריות. כי מה זה רחמנות? רחמנות פירושו להציל את הישות. להחיות את הישות, להגדיל את הישות, ואפשר לומר שזה אכזריות, כי ככל שהישות יותר גדולה, היא שורדת יותר, היא סובלת יותר, כי יש לה יותר פגעים. אפשר להסתכל על זה הפוך. עכשיו אני אסביר, הבנו, כל רחמנות אפשר להסתכל עליה כעל אכזריות. וגם כל אכזריות אפשר... אפשר להסתכל שני... וגם כל אכזריות אפשר להסתכל כרחמנות, הוא הרג אותו כי הוא ריחם לא רצה שיסבול. כמו מתת חסד, ששם מבינים את זה. או כל דבר, נגיד הילד שלך רוצה לעשות משהו, אתה לא נותן לו, אתה מתאכזר עליו, אתה מרחם עליו. אתה רואה להסתכל משני צדדים. הצמצום עזרת לו לא לסבול. עכשיו אני אסביר את הנקודה. כל זמן שאין לאדם את ההבנה הזאת, אז הרחמנות שלו היא מה שנקרא רחמי רשעים אכזרי. מה הכוונה? הוא אכזר, הוא חושב שהוא רחמן. למה אכזר? קודם כל, נגיד בן אדם עכשיו, נגיד, הוא רואה מישהו גוסס, והוא מרחם עליו. שתבין, אני לא אומר לא לרחם מישהו גוסס. תמיד תזכרו שגם לאכול ארוחת בוקר זה אקט של רחמנות, ואני אוכל ארוחת בוקר. כתה עצמך בעצם, כן. כן, ואתה תבוא, אני אתן גם לך ארוחת בוקר, בסדר? אני לא אומר בפרקטיקה, אני אומר בהתבוננות. לחוות את החיים אחרת. אני לא מכיר, ואני מה אני אומר? עכשיו, מה הנקודה? אני מדבר על הצד של ההתבוננות על העניין. מה זה יקרה חמל השעים אכזרי? בוא נגיד, ניקח תרופה. נגיד שבן אדם, נגיד, חולה. והוא לוקח תרופות, מה אפשר להגיד? שהוא בן אדם שמרחם על עצמו, הוא מרחם על הגוף שלו שסובל, אז הוא לוקח תרופות. עכשיו אפשר להגיד הוא אכזרי. למה הוא אכזרי? כי הוא לא, כי הוא שונא את החולה, הוא אכזרי. הוא כאילו אומר, זה טוב, זה רע, זה אכזרי. למה אתה כל כך אכזרי וחושב שלהיות רעב זה רע? למה אתה כל כך אכזרי וחושב שלהיות חולה זה רע? למה אתה אכזרי על המציאות? המציאות עכשיו רוצה שתהיה חולה, ואתה אכזרי אומר, לא רוצה את המציאות הזאת, אני מתאכזר אליה, אני רוצה להשמיד את המציאות שאני חולה ולהיות בריא. אז אתה אכזרי. אתה מתאכזר על פרספקטיבה של המציאות. יש שתי צורות של מציאות, חולה ובריא. אתה מתאכזר. אתה אומר, אני מרחם על הצורה הזאת של הבריא, אני רוצה להחיות את הצורה של הבריא. אני עושה פעולות כדי שיהיה בריא. אבל אתה מתאכזר על הצורה של החולה. אתה אומר, אני שונא את הצורה של החולה, אני לא רוצה את הצורה של החולה. זה נקרא אכזרי. אז שתבין, שמה שנדמה לאדם כרחמנות זה בכלל אכזריות, אתה מתאכזר למציאות. זה גם אכזריות, לא? בסדר, תלוי מאיזה צד מסתכלים. אני רק אומר, בן אדם בטוח שיש לו רחמנות. לא רחמנות, זה אכזריות. מה שאומר בעצם, בדברים שלך, שבכל דבר אתה... זה לא אפשר המציאות, זה לא מחויב המציאות. זה להגיד זה גם. זה לא רק... איך שאני אראה אותך. איך שאתה מבין אותי זה בסדר, איך שאתה מבין אותי יכול להיות מה שאתה רוצה. בסדר, בסדר, בסדר. אני אגיד לך משהו, כי מה שאני אומר, כל דבר בעולם רק הוא נכון, וגם רק ההפך שלו נכון, ולמרות שזה לא הגיוני, זה ככה. זה לא קשור לגיוני, אתה צריך לדעת. רק אכזריות. אין דבר כזה בעולם רחמנות, הכל אכזריות. כי זאת האמת. וזאת באמת האמת. זה נכון שבמקרה גם ההפך של מה שאני אומר זה אמת. אבל מה שאני אומר, רק זה האמת. אתה צריך לחוות את העולם. אתה יכול להגיד למה לא גם וגם? למה אתה צריך רק ורק? למה או, תגיד גם וגם. גם זה אמת וגם זה אמת. לא, גם וגם זה צמצום. גם וגם זה צמצום? או, זה... כן, זה האחדות. זה המוחלטות. אני עושה לך את שניהם. זה רק זה ורק ההפך שלו. זה גם רק אכזריות וגם רק רחמנות באותו זמן. זה גם וגם. זה רק. זה שונה. נכון. אני לא יודע שאני מבין מה שאתה אומר, אבל זה שונה. אתה גם רק אלוהים וגם רק בן אדם. זה גם רק אין וגם רק יש. הקיצורים. כשזה אחד, אז זה רק זה ורק זה בו זמנית.
זה לא גם וגם, זה לא 50% ככה, 50% ככה, כי אז אתה לא פה ולא פה. Yeah. אתה רק פה בשלמות, ורק פה בשלמות ובשניהם ביחד. מה המוסר העולה מכל האמור? שמה שנדמה לאדם כרחמנות, רחמנות, זה בכלל אכזריות. מה אתה מתאכזר למציאות? למה כל כך רע לך המציאות הזאת? למה אתה רוצה לשנות אותה? אנשים אכזריים שונאים את המציאות, רוצים שיהיה אחרת. מצד שני, אני לא אכזרי, ולכן אני לא מתאכזר. אתה מדבר אתה אליעד? כן, שנייה, תקשיב בלוגיקה. מי שרוצה לשנות את המציאות הוא אכזרי, הוא מתאכזר לצורה של המציאות. אבל אני לא אכזרי, ולכן אני לא מתאכזר לרצון שלי לשנות את המציאות. אני לא מתאכזר לפרספקטיבה שאומרת לי שצריך לשנות את המציאות, ולכן אני משנה את המציאות. מה הפרספקטיבה שאומרת שצריך לשנות את המציאות, אתה לא מתאכזר עליה באותו רגע? עוד פעם, אני אומר, גם להגיד שלרצות לשנות את המציאות זה אכזריות, גם זה אכזריות. כי אז אתה שולל את הרצון לשנות את המציאות. אז אם אתה לא אכזרי בכלל, השניהם טובים לך. אתה הבנת את זה? את הסוף? אתה לא מורכב. זה להבין את זה בבידאו. לא, לא, לא. כמו שאמרת קודם, להשלים את זה שאני לא משלימה עם זה מהלך אחד קדימה. קודם כל תבין שלרצות לשנות את המציאות זה אכזריות, ולכן אל תהיה אכזרי, ואל תרצה לשנות את המציאות בשום דבר, וגם אל תרצה לשנות את זה שאתה רוצה לשנות. זאת אומרת שכאשר אתה רעב, תרחם על הרצון שלך שרוצה לאכול ותבטא גם אותו. ואז השאלה הנשאלת האחרונה היא, אז אם שניהם טובים לי, אז למה שאני אוכל? נכון? אם אני באמת רחמן ואני מרחם, ומבחינתי הצורה של המציאות של רעב זה טוב, וגם הצורה של המציאות שרוצה לאכול זה גם טוב, אם שניהם טובים לי, אז למה שאני אוכל? איך זה מוכרע לכאן? ואז אני אענה לך שהדרך היחידה להבין את התשובה הזאת זה להבין איך נוצרה הנפרדות. כי זו אותה שאלה. נכון? זה בדיוק אותה שאלה. כי אם הכל אחד, אז איך נוצר שניים? איך נוצר שינוי? ובנימה אופטימית זו, נמשיך הפעם הבאה. תודה.